ערב טוב כאן לכולם ברחובות, תודה רבה לכל המארגנים ולכבוד הרב מזכה הרבים האדיר, הרב רביד נגר, ידידי היקר. זכות לבוא כאן לשיעורים שלו בעיר שלכם. כל כך הרבה צעירים מתחזקים שזה לא רק נחת רוח לקדוש ברוך הוא, זה נחת רוח למי שעוסק בקירוב. לראות שיש כאלה תוצאות וכל המקומות מלאים עד אפס מקום ועומדים בחוץ המון אנשים בלי מקום. הגיעו ימות משיח כדברי הנביא, והשלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע את דבר השם. לא היה מעולם בהיסטוריה כזה דבר שמאות אלפים אם לא מיליונים של יהודים שהיו מאוד רחוקים וגדלו כגויים עם חינוך של גויים בכל מיני מקומות בארץ ובעולם, פתאום התעוררו לבוא ולשמוע את דבר השם. זה כמו שאמרתי נחת רוח, אבל מצד שני הזמן קצר והמלאכה מרובה. וכשעושים משהו בחיים בכל תחום, במיוחד שזה בענייני תורה ויראת שמיים ומצוות, כשעושים משהו בחיים צריך לעשות אותו נכון. מה התועלת להגיע עד לבאר? שאלה כבוד הרב, יש למטה עוד קומה מלאה, אם הרב יכול לדבר טיפה יותר חזק, כי זה מעביר למטה, שטיפה יותר חזק. בסדר, תודה. אז מי שאין לו כאן מקום שם בסוף, אלה שעומדים, יש עוד קומה למטה. אפשר לרדת, למטה, נכון? למטה אפשר לרדת. יש גם מקרן שם. יש מקרן שם, עם מסך. בכל אופן, כשעושים משהו צריך לעשות אותו נכון. אם אדם הגיע עד לבאר ולא שתה, או שהביא איתו כלי שיש בו חורים בתחתית, כל המסע היה לריק. כמו שהחכמים נתנו משל בגמרא על אדם גוי בשם קטיה בר שלום. קטיה, זה היה השם שלו. למה קראו לו ככה? כנראה שהשם שנתנו לו זה אחרי המעשה שהגמרא תיארה. מה אמרה הגמרא? הגמרא אמרה, הגוי הזה, הקיסר שאל שאלה, אדם שיש לו נמק ברגל, נמק, לא מגיע דם, הרגל כבר מעלה בצקת, וזה רק עניין של זמן עד שצריכים לקרות את הרגל. שואל המלך, אדם שיש לו נמק, מה עדיף, לקרות לו את הרגל או להשאיר אותו כמה שרק אפשר ככה עד שזה יתפשט לכל הגוף וימות? כל אחד אמר מה שאמר, בא הגוי הזה קטיע בר שלום, אומר, הוא הבין שהמלך הזה רומז על עם ישראל, כל העולם זה הגוף ועם ישראל לא עלינו בעיניו זה הנמק, מה שנקרא עצם בגרון. אז מה לעשות? לחסל אותם? או איך אומרים, להשאיר אותם פה ולסבול עד שהם יאכלו אותנו מבפנים? ככה הגוי שואל. וזה קטיע בר שלום, כנראה אהב את היהודים או שאהב את האמת. אמר לו, לא תוכל לקטוע את הנמק. כי אם אתה רוצה לקטוע את עם ישראל מהממלכה שלך, מהעולם, כל העולם תמיד יאמר שלא יכולת להם. את כל שאר העולם שכבשת, נתת להם קצת מיסים וחיית איתם. ואלה היית צריך להרוג אותם כי הם היו יותר חזקים ממך. פחדת מהם, מה יגידו כולם? אמר לו המלך, אמנם ניצחת אותי בוויכוח, אבל מי שעושה כזה דבר לפני המלך, דינו מוות. קחו אותו מהר לחדר, היו להם חדר, היו חונקים שם את האנשים עם חול, זורקים חול באוויר, החול מתפשט ונהיה אבק ואי אפשר לנשום, עד שנחנקים, הריאות מתמלאות בחול. בדרך שלקחו אותו, עמדה שם איזה גויה, איזה פנסי, מה שנקרא בלשון חז"ל מטרוניטה, שהייתה ככה אשת חברה, והיא עכשיו, מצד אחד היא רואה שהגוי הזה הולכים להרוג אותו על זה שהגן על היהודים, אז היא התחילה ככה לפזם לה איזה שיר. מה היא אמרה?
כמה חבל שאונייה עוברת את הים חודשים בלב ים, עד שהיא מגיעה לנמל למחוז חפצה, ובסוף התברר שאין לה מספיק כסף לשלם את המכס. ועכשיו צריכים לחזור חודשים חזרה לאותה מדינה, להביא כסף, ומי בכלל אמר שיצליחו עוד פעם לחזור ולהגיע בזמן? קטיה בר שלום הבין את המשל, היא אמרה לו בעצם, טיפש שכמוך, באת כבר להגן על היהודים, והרי היה ברור שיחסלו אותך. לפחות היית מתגייר, עושה ברית מילה, שהיית מגיע לעולם הבא, היית נכנס יחד איתם. עכשיו אתה ערל, אי אפשר להכניס אותך במחיצתו של הקדוש ברוך הוא בעולם האמת, איפה שהולכים היהודים. מה עסקתי אבר שלום הזה הבין מיד? קפת שמה, לקח איזה משהו ועשה לעצמו ברית מילה במקום. ואמר לה, שילמתי את המכס, תודה. שילמתי את המכס, יצא בת קול. הגמרא אומרת, יצא קול בשמיים, בת קול בשמיים. ואמרה, קטיה בר שלום מזומן לחיי העולם הבא. באחר רבי יהודה הנשיא ואמר, רבי יהודה הנשיא, כידוע לכם, הוא נפטר בגיל 120, והיה האדם השלם, לא היה בזמנו חכם יותר גדול ושלם ממנו. מה פירוש? היה לו את כל המעלות שאדם בשר ואדם צריך. גם הוא זכה לכתוב את המשנה ולהציל את עם ישראל מכליה, מעובדן התורה. בזכותו יש לנו תורה היום. אם הוא לא היה כותב את המשנה, לא היה תורה היום. אף אחד לא יודע, גמרא, לא כלום. ולא הייתה הלכה, ומי יודע אם בכלל היה עם ישראל היום, כן? כי מה שהחזיק אותנו ברור לכולם, אפילו החילונים מבינים את זה, זה אך ורק התורה והחרדים. אם לא הייתה תורה ולא היו חרדים, לא היה עם ישראל בכלל. כי שאר האנשים, הם הולכים ונעלמים מן העולם, על ידי שמתחתנים עם גויים, ואינם מביאים ילדים לעולם, ממילא הם לאט לאט נעלמים. מי שגרם שיבואו הרבה כל הזמן יהודים לעולם, זה החרדים שהביאו הרבה ילדים, 10, 13, 17, אף על פי שחלקם ירדו מן הדרך ונהיו חילונים, מכל מקום מכירים בהם עדיין כיהודים. אז ממילא מי שהמשיך את עם ישראל עד היום, היו אלה שאכפת להם היה מן התורה. האחרים שמתחתנים עם הגויים עובדים מן העולם, זהו, אין להם שום קשר לעם ישראל יותר. אז רבי יהודה הנשיא בכה ואמר, יש אדם קונה עולמו ברגע אחד. הגמרא שואלת, מי ראוי להיות משיח? ככה בזמנו של רבי יהודה הנשיא. כל החכמים שהיו, והיו אלפי חכמים שקטן שבהם מחיי מתים, זה לא היה, כן, רבנים של הדור שלנו, זה עולם אחר היה אז. כל חכם היה ענק שבענקים, ענק שבענקים. בכל חוכמות העולם, לא רק בתורה. והם כולם הסכימו פה אחד שמי שראוי בדורם להיות משיח זה רבי יהודה הנשיא. ממילא אתה יודע שכולם מסכימים על חכם אחד שהוא הגדול מכולם, שכני מצוות. אז כבר אין על זה עוררין, כי אם כל אלה שכביכול הם המועמדים מסכימים שהוא ראוי, אז ממילא אין יותר שום ספק. והוא שחי 120 שנה וגם היה עשיר מאוד, מלבד זה שהתלמיד חכם, מלבד זה שהוא מזרע דוד המלך, מלבד זה שהוא גם היה עשיר מאוד, הוא חי 120 שנה, שנה חיים מלאים. ואז הוא עמד ובכה ואמר, יש אנשים 50, 60, 70 שנה של עבודת פרך, אולי יזכו לעולם הבא, אולי. אולי, אולי כן, אולי לא. ויש כאלה שברגע אחד קנו חיי עולם הבא. ואותו אחד זה הגוי הזה, קטיה בר שלום, שעל ידי שאמר את מה שאמר, המלך לא הרג את היהודים, השאירו אותם בחיים, וגם זכה למול את עצמו, וממילא קנה חיי עולם הבא. אותו דבר החייל, בעשרה הרוגי מלכות, אמר לו הרב,
אמר לו, כבוד הרב, אם אני עטפו אותו בספר תורה ושמו שם צמרגפן בין הספר תורה לבין הרב כדי לשרוף אותו לאט לאט, שלא יישרף תוך דקה אלא ייקח 10 דקות כדי שיסבול כמה שיותר. אז הוא אמר לו, כבוד הרב, אם אני מגביר עליך את האש להציל אותך אני לא יכול, עומדים כאן כל החיילים, אבל אם אני אשרוף אותך מהר שלא תרגיש סבל, אתה לוקח אותי איתך לעולם הבא? הגוי אמר לו את זה. אמר לו כן, אומר לו תשבע לי. לא היה גוי טיפש, רצה שבועה. נשבע לו, הגביר עליו את האש, קפץ עליו, חיבק אותו ושניהם נשרפו והלכו לעולם הבא. גם הגוי הזה זכה לעולם הבא. רואים שיש מציאות שהאדם יקנה עולם הבא בדקה, על ידי איזה מעשה גדול. אלה שני גויים, ומה עם יהודים? מי אמר שאצל יהודים זה גם ככה? גויים אין להם במלא תורה, איך יקנו עולם הבא? יעשו משהו למען עם ישראל. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הגמרא אומרת, רבי אלעזר בן דורדיה, לא הייתה בחורה שלא ביקר אצלה, ועשה עבירות, גם הברית, מכאן ועד סוף העולם. יום אחד איזו פרוצה אחת נתנה לו מוסר, נכנס לו בלב, למרות התומעה שהייתה בו במעשים שלו. המוסר מכזו בחורה ירודה שהיא מטיפה לו מוסר, אז הוא בעצם מבין, אם אישה כזו שפלה מטיפה לי מוסר, סימן שאני אפילו יותר גרוע מנה, מטיפה לי מוסר. מה קרה? התחיל לפקוט, רץ להרים, רץ לה ככה, כולו סערורי. רוצה לעשות תשובה. כל כך הוא בכה עד שפרחה נשמתו. בכה, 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 בכה עד שמת. יצא בת קול ואמרה, רבי אלעזר בן דורדיה מזומן לחיי העולם הבא. לא רק מזומן לחיי העולם הבא אותו אחד שעבר כל כך הרבה עבירות קשות, אלא הגדירו אותו כרבי. נהיה רב. הוקוס פוקוס ונהיה רב. אז אני פעם אמרתי, אני מבין שהאדם עושה תשובה, לפעמים היא כל כך חזקה, שמהר השם מוכן לקבל אותו. זה בסדר. עד רבה. טוב לנו, שאולי נזכה גם אנחנו. אבל מה שייך עכשיו לקרוא לו הרב? עכשיו אחד יצא מהדיסקוטק בתל אביב, באה אליו איזה פרוצה אחת, אמרה לו, שפל שכמוך, תראה מה נהיית. אז אמר לה, צודקת, באמת, אני, די, די, מספיק עם השטויות. אני עכשיו הולך, חוזר בתשובה. נגיד שנכנס מהר באותו לילה כבר בא לישיבה. בא לישיבה, דופק בדלת, פתחו לי, אני רוצה לבוא ללמוד בו. באתי עכשיו מהדיסקוטק בתל אביב. אז אחד כזה נכנס, קיבלו אותו. בכה, התפלל, עשה וידועים. באים אחרי שבוע, אומרים לו, כבוד הרב, תן לנו ברכה. מה הוא יגיד? מה, אתם באתם לצחוק עליי? מה כבוד? אני יומיים פה, מה כבוד? תבוא עוד 20 שנה, נדבר. אלא מה, זה הצהרה משמיים. בדור הזה, כל אחד מחלק תוארים, זה פה, טוב. אבל אם זה יצא בת קול משמיים ואמרה, וזה כתוב בגמרא, סימן שבאמת קראו לו הרב. תוך דקה נהיה רב, תוך שעתיים. רבי אלעזר, בן דורדיה, מזומן לחיי העולם הבא. מה יצא פה? שמעו טוב. מרוב שהוא בכה עד כדי כך, לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תפזה, כל העבירות שלו נהפכו לזכויות. זדונות נהפכו לו לזכויות. זאת אומרת, יש מציאות שהאדם יעשה תשובה ברמה כל כך גבוהה, והעבירות שעשה פתאום יהפכו לו למצוות, וברגע אחד הוא נהפך לצדיק גדול, מכבדים אותו, קוראים לו הרב, רבי אלעזר. אני שואל שאלה, אתם ראיתם בדור שלנו, ברוך השם, יש הרבה בעלי תשובה. הרבה, וחלקם גם חזקים ורציניים. האם ראיתם אחד שבכה בלי הפסקה על העבירות שלו עד שמת? לא. לא ראינו, נכון? סימן שזה לא כל כך קל. לא, אין כזה דבר, אין.
יש בעלי תשובה מבריקים ביותר, כן, מכל הבחינות, נכון? יש. אבל להגיע לכזה כאב לב שיחסתי את השם, אתמול אמר לי בהרצאה ברעננה אחד, כמה אמרו לי את זה? אולי רבע שעה הייתי צריך לשכנע אותו שזה בסדר, השם כן יקבל את התשובה שלו. הוא היה מאוד מאוד בלחץ. אבל מה עם העבירות של פעם? אבל מה עם העבירות של פעם? ברוך השם כבר לא עושה אף עבירה יותר ממה שהייתי עושה. אבל מה עם העבירות של פעם? אז התחלתי להסביר לו מה זה תשובה, מה עם העבירות של פעם, איך מוחקים אותם. אבל ראית על האדם הזה שיש לו יראת שמיים, לא מהר שכח את הימים האפלים שלו, זה עדיין מפריע לו. או, שהאדם יש לו משהו שצובט אותו יום יום במצפון, אז יש סיכוי שהוא ימשיך כל הזמן להתקדם. אבל אם הוא נכנס לאופוריה, אני כבר בסדר, מה שהיה היה לא מעניין, אז ממילא רואים כאן פגם ביראת שמיים. כי אדם שיש לו יראת שמיים הוא באמת דואג מה השם חושב עליי. אני חשבתי היום לדבר על דבקות בהשם ואהבת השם. אמנם כתוב בכל הספרים, במיוחד בתורה כמה פעמים כתוב לאהבה וליראה את השם. אמר כבר איזה רב חסידי חשוב, אמר, שמעו טוב, אמר אהבה, יראה בלי אהבה בעבודת השם, אדם שרק פוחד מהעונש, פוחד מהשם, פוחד מה יהיה הסוף שלי, ובעקבות זה הוא חוזר בתשובה, זה תשובה עם פגם. זאת אומרת, נכון שזה ודאי טוב מאוד שהוא לא יישאר חילוניק ועושה עובר עבירות, כן, זה ברור. אבל יש כאן, זה כמו איליה וקוצבה, יש כאן איזה פגם קטן, שזה לא מספיק מושלם. אבל אמר אותו אחד, אותו צדיק, אמר, אהבה ללא יראה זה כלום, דמיונות, הכל אשליות. יראה בלי אהבה זה לא מושלם, אבל יש פה משהו. אהבה ללא יראה זה כלום, כלום. כבר שנים אני צועק, זה כלום. היום מתחילים להבין, הרבה מבינים. אם אין לך פחד מן הדין, לא תגיע לכלום בסוף. נכון שיהיה לך תקופה של התלהבות, אבל תראה בסוף שזה דורך לכלום. ומה הראיה? כשאדם יש לו מפקד בצבא, מפקד, קשוח, עם כולם הוא קשוח, נותן עונשים, ריתוקים, מאסר, אבל איכשהו האדם הזה נהיה חבר טוב עם המפקד. חברים עושים טובות אחד לשני, כבר יושבים אוכלים ביחד, איך אומרים? מאותו מסטינג. וכבר נשבר ביניהם המחיצה. אין פה יותר מפקד חייל, אין כאן יותר מורה ותלמיד, אין כאן יותר אבא ובן שצריך דיסטנס מהאבא, זה לא חבר שלך מהשכונה, כן? אין. מה קורה לאותו תלמיד או לאותו חייל? הוא איבד את היראה מהאוטוריטי, מזה שעכשיו הוא ממונה עליו. ברגע שהוא איבד את היראה, הוא אוהב אותו מאוד, אהבת נפש, הוא מוכן למות עבור המפקד שלו, אהבת נפש, או שאוהב את המורה שלו, או את הרב שלו, אהבת נפש. יגיד, אני מוכן להקריב את חיי עבורו, או את אביו, אביו שהביאו לעולם, הוא מוכן למות בשביל אבא שלו, שלא ייגעו בו, קח אותי במקומו. זה ברור. אבל בעבודה היומיומית, הכל התמוטט. למה? אין לך יותר את הבוס על הראש. לכן זה לא מספיק שאתה אוהב אותו, אפילו שאתה מוכן למות עבור המפקד שלך. ברגע שנהייתם חברים, יושבים משחקים שש בש ביחד, אין לך יותר יראה ממנו. וכבר מה שהוא אומר פחות חשוב בעיניך. נהיה לך מין כזה סוג של זיזול, מה, לא, לא נורא, אנחנו מסודרים. אנחנו משפחה. משפחה אנחנו, מה, זה לא שייך. זה המציאות, לכן הקדוש ברוך הוא אומר לך, ויראת מאלוקיך,
אתה חייב לירה ממני. יש שני סוגי עירה. עירה מן הדין, עירה מן העונש, ועירת הרוממות. עירה מן העונש, בדור שלנו, זה דבר שלא אהוב על הציבור. אף אחד לא אוהב לשמוע את המילה עונש. כשאומרים לאדם, מחלל שבת דינו קשה מאוד, הוא נרתע. מה הוא אומר? אין לך קצת דברים יותר נעימים להגיד לי? זה מה שעכשיו אתה צריך להגיד לי עכשיו, שאני אשמע מה יהיה סופי. אנשים לא אוהבים. שאל אותי זה אחד בניו יורק, אומר לי, למה לא נדבר רק חיובי כל הזמן? לא נגיד עונש, לא צריך את זה. הדור צריך אהבה, כולם צריכים אהבה. אז נכון, ודאי שצריכים אהבה. בלי אהבה גם הילדים ירדו מן הדרך. לא רק צריכים אהבה, צריכים המון אהבה. צריכים יותר אהבה מהירה, אני מסכים. 70-80% לפחות. אבל אם לא נכניס קצת עירה, אז גם האהבה הזאת לא יצא מן הכלום. זה הכלל. צריך הרבה אהבה, אבל צריך גם עירה. אז אמרתי לו, תראה, אני אגיד לך תשובה. האם יש שעה אחת בחיינו, שעה אחת, שאנחנו מתפקדים בה ללא פחד? יש שעה אחת בחיים של האדם שהוא לא פוחד ממשהו? אתם יכולים להצביע מהיום שנולדתם, יש כאן אנשים בני 30, 40, 20, 50 וכו', אז כבר יש להם ותק בחיים. האם אתה יכול לבחור שעה מהחיים שלך חוץ משישנת, שהיית ער, ובשעה הזאת לא פחדת ממשהו? אני אתן לכם דוגמה. אדם נוסע בכביש, פוחד ממצלמות, פוחד משוטר, פוחד מתאונה, פוחד שהאוטו ייתקע, פוחד שיהיה לו פנצ'ר בדרך לשבת, לצפון, מה אני אעשה עכשיו עוד חצי שעה שבת? עוברים לו הרהורים בראש, אולי יקרה לי ככה, ואולי יהיה ככה, ואולי יהיה תנועה, ואולי אני אתקע בפקק, ואולי שוטר עכשיו יעצור אותי, יעכב אותי 20 דקות. אדם מגיע הביתה, פוחד מאשתו. מה עכשיו יש לה לומר? למה באת כזה מאוחר? מה, 5 דקות? גם זה מאוחר. אז הוא כבר יש לו בדרך במדרגות את הפחד. אדם הולך לשותפות, רועד מהשותף שלו. אדם פותח עסק, רועד שמה אני אכשל. אדם מגיע לישיבה, דואג, אולי לא יקבלו אותי, אולי אני לא ברמה. אולי לא יהיה לי מי ללמוד. שומעים? אין רגע בחיים בלי פחד. הבאת הילד לעולם. ביום של הברית אתה רועד. מי יודע, כולם עכשיו מחבקים אותי, אומרים לי מזל טוב. האם זה באמת מזל טוב? אולי חס וחלילה זה עשיו בא לעולם. אולי עוד 20 שנה אנחנו נגלה שהילד הזה לא עלינו, יביא עלינו חורבן. מאיפה אני יודע מה מי הוא? גם כשעשיו נולד ליצחק, גם כן אמרו לו מזל טוב. בטוח, כן? כששבתאי צבי נולד, לא אמרו לאבא שלו מזל טוב? כל החרדים שם? אמרו לו מזל טוב. וכל מיני רשעים אחרים שהיו בהיסטוריה, שהם נולדו, לא אמרו להם מזל טוב בזמן הברית. ולא שמחו שנולד להם ילד, שמחו. הורים שהבנות שלהם ירדו לתרבות רעה והלכו, התחתנו פה עם ערבים וכאלה, ביום שהם נולדו, לא חיבקו ונשקו אותם בבית חולים ואמרו להם מזל טוב. אבל אדם בר דעת, כל הזמן צריך לפקוט להשם, מי יודע אם זה טוב? אני לא יודע, אני שמח, אבל אני יודע אם זה טוב או לא. או לפעמים אדם בוכה על משהו שנראה לא רע, מאיפה אתה יודע? אולי זה הדבר הכי טוב שקרה לך כרגע. בוכים על הטוב, שמחים על הרע. לפעמים. לא תמיד יודעים. איך אתה מסוגל לשמוח על משהו שאין לך ידיעה בו אם הוא טוב? איך אתה יכול לפקוט ולהתמרמר על משהו שאתה לא בטוח שהוא רע? דעתו של האדם היא קצרה. אין לנו אלא את מה שאיננו רואות. עכשיו בינתיים זה טוב. גם שיוסף הצדיק זרקו אותו לבור והתחנן על חייו, הוא ראה שהוא הולך להיות האיש הכי חזק בכדור הארץ ועוד כמה שנים, שהתחיל התהליך של ההמלכה שלו ברגע זה. הוא ראה את זה? לא ראה את זה.
הוא לא יכול היה לדעת. לכן אנחנו רואים כאן שבאמת אדם אין לו שום דרך לדעת, חוץ מלהתפלל ולהשתדל, יותר מזה הוא לא יכול לעשות הרבה. דיברנו על ברית מילה, אני הייתי לא מזמן בלוס אנג'לס, איזה חודש ומשהו. אני נוסע לשם כמה פעמים בשנה. יש שם איזה בחור אחד, שהוא זכה לחזור אצלנו בתשובה באמריקה, בא אלינו למונסי בניו יורק לישיבה, למד כמה חודשים, לקח את עצמו בידיים, אחר כך הוא חזר לעבודה. נסע חזרה ללוס אנג'לס לעבוד, והברכה של התקופה שהוא הייתה בישיבה הועילה לו, וברוך השם הוא מתפרנס בכבוד. כשהייתי אצלו, הייתי בלוס אנג'לס, גמרנו בשתיים בלילה את ההרצאה, והטיסה הייתה בשש בבוקר, וצריך בימים להיות בארבע בשדה תעופה, אז יש רק שעתיים זמן. אמר לי, בוא נלך אצלי הביתה, נשתה איזה כוס קפה ואני אקח אותך לשדה. היה שם עוד בחור, שניים, בא, עוד אחד בא, טוב, יושבים שם באמצע הלילה. הוא אומר לי, כבוד הרב, אני אילתי במקור, אני מאילת. המשפחה שלי מאילת. אנחנו מאוד מאוד רוצים לארגן שיעור באילת. אמרתי לו, טוב, דברו עם העוזר, הוא יעזור לכם, הוא מארגן את הסקג'ואל, את הלוז. מצאנו יום, בסדר גמור, טוב. עכשיו הוא אומר לי, אחותי בהיריון, היא רוצה ברכה, והיא מתחזקת, הם כבר שומרים שבת וכו', שם אותה בקו, קיבלה ברכה. טוב, כל זה, תראו את הפרטים של הסיפור. בסוף הוא אומר, בעזרת השם, אם יהיה לבן, והאב יהיה בארץ באותו זמן, אז הוא יסכים להיות סנדק? אז אני אמרתי, מה, לנסוע עד אילת עכשיו? זה לא כל כך פשוט. אבל בעזרת השם, אם הבן יוולד והברית יהיה ביום שנוסעים לאילת, אז כן. אמר לי, לא, לא יכול להיות, הלידה היא לפחות שבועיים לפני שהאב מגיע לארץ. אז כבר גם אם יהיה ברית, זה יהיה לפני, רוב הסיכויים. בינתיים התעכב, והתעכב, והתעכב, והתעכב. יום ראשון בלילה, הרופאים אומרים, יאללה, פיתוח קיסרי. אין ברירה. אז הבחורה הוציאה את התהילים. מה עושה הבחורה היהודיה בשעת צרה? תהילים עם דמעות. איך שהרופא הלך להביא את הכלים ולארגן את החדר ולחזור, תוך כמה דקות התחילו הצירים. ומתי הברית? ביום שנוסעים לאילת, יום שלי הבא. הקדוש ברוך הוא מנהל או לא מנהל את העולם? כל כך הרבה דברים ברורים קורים כל יום. אני תמיד אומר, מי שרוצה להתחזק חזק אבל, ינהל יומן. קח יומן, מחברת. כל יום תרשום כמה פרטים בתאריך. תאריך של היום, היום קרה לי כך וכך. היום הוא אמר לי דבר ואחרי כמה דקות קרה כזה דבר. הנה, היינו כאן ביהוד, הרצאה מקדימה בשש בערב. אז שם ביהוד בא אחד שזכיתי להוציא אותו מהרחוב בניו יורק ולהכניס אותו לישיבה, אבל בכוח, הוא לא רצה לבוא. אמרתי, אני לא זז מפה עד שאתה לא עולה לאוטו. ככה שעה. לא, לא, אני אבוא פעם אחרת, תראה איזה... עכשיו, עכשיו, תארגן את הכל. ארגן את הכל. לא, לא, אבל... או, ברוך השם. תארגן את הכל. שומעים? מה הדליק את האור? הברוך השם. אדם מברך על הרעה, כשם שמברך על הטובה, מיד השמיים אומרים, עברת תתחיל את הבחינה. פעם היה לי בלוס אנג'לס ערב כזה, שש פעמים נחבא האור. אבל לא לחצי שנייה. כל פעם שתי דקות. המזגנים קרסו, מרוב שהיו המון אנשים והיה חם. מדליקים, קבע האור, מדליקים. דווקא ההרצאה הזאת היא אחת הפופולריות ביותר. שכולם רואים איך נחבא האור ומדברים בחושך ועוד פעם נדלק. כל אופן. אז הבחור הזה בסוף ראה שאין ברירה, הגיע לישיבה, חזר בתשובה, ועכשיו שבאתי ליהוד הוא פתאום נכנס, כובע שחור, זקן. אמרתי, זה מוכר לי מאיזה מקום זה שנכנס. אבל עברו הרבה שנים, לא יודע, אולי 15 שנה עברו. בסוף הדרשה הוא אומר לי, הוא חיוך, מזהה אותי, אבל איך שהוא התחיל לחייך, זיהיתי אותו. הוא היה תלמיד שלי בגמרא, בישיבה. אמרתי לו, יהודה אוחיון? חיבוקים, התרגשות. ואני פעם סיפרתי את הסיפור שלו באחד הדרשות, לפני כמה שנים.
עכשיו מיהוד נסענו, לאן נסענו? לרמלה, לא? מיהוד זה היה רמלה, ביום שני. בדרך לרמלה, זה יום חמישי זה היה, ביום, בדרך לרמלה, איך שאני מגיע לרמלה, קופץ על האחד בחנייה, עכשיו שמעתי דרשה, שימו לב, עכשיו שמעתי דרשה ומאוד התרגשתי. סיפרת שם את הסיפור של איזה בחור בשם יהודה אוחיון שלקחת אותו לישיבה. אמרתי לו, לפני 10 דקות ראיתי אותו אחרי 15 שנה. ובדיוק זה שמעת דרשה, ואיך שאני נכנס, יצאתי מהאוטו, האדם הראשון, עכשיו שמעתי דרשה, התרגשתי מאוד, אמרתי לו, 15 שנה לא ראיתי אותו ולא שמעתי ממנו. ועכשיו הוא הופיע, ועשר דקות אחרי אתה בא אומר לי שהתרגשת מהסיפור. למה הקדוש ברוך הוא עושה לנו הרבה ניסים כאלה קטנים? מה, למה אני קורא לזה קטנים? באמת ניסים גדולים, כל נס הוא גדול. כלומר, לא יצא לך מזה משהו, זה לא שעכשיו זכית בלוטו או משהו שקיבלת שידוך אחרי שנים של המתנה, זה נס גדול שאתה רואה, או, סוף סוף השם שמע את תפילתי. זה רק נקודת התעוררות, חומר למחשבה, כדי להזכיר לך, הכל תחת קונטרול, הכל אני מנהל, שלא יהיה לך אי אברה אמינה שיש איזה דבר אחד קטן שנעשה מעצמו. אז אני התחלתי לומר שאין שעה בחיינו שאנחנו נקיים מן הפחד. כל מיני דברים, נזילה, וואי, מי יודע כמה יעלה לי. חשמל לא נדלק, אני מקווה שזה רק המנורה ולא עכשיו איזה בעיה חשמלית. כן, אוטובוס מגיע ואתה רואה שהוא כבר מפוצץ באנשים ואתה מאחר לעבודה ומאיימים עליך בפיתורים. אתה כבר רואה אותו מתקרב, הלב שלך דופק. וואי, וואי, אם הנהג ידלג על התחנה. הלך עליי, מה עכשיו אני אגיד לבוס? כבר סיפרתי לו 1001 סיפורים. כל רגע יש לך פחד בחיים, אבל עם הפחד הזה כולם מסתדרים, ולא שמעתי מעולם אחד שמתלונן. רק אומרים מחלל שבת מות יומת, היי, לי הפחדות. לא, תהיה פזיטיב, תהיה חיובי. מה קרה? קראנו לך פסוק מהתורה 12 פעמים זה כתוב. מה קראת בלחץ? כל הדברים שאסור לפחד מהם, כולם פוחדים והכל בסדר. הדבר היחיד שחייבים לרעוד ממנו, חייבים בדין, ומי שלא רועד ממנו זה פגם ביראת שמיים, אף אחד לא רוצה את זה. הכל הפוך. רק אדם היה צריך לפחד מהשם ומן העונש, מן הדין. אז התחלתי להסביר, יש שתי סוגי עירה. יש עירה מן העונש, ויש עירת הרוממות שהיא כבר מתקרבת יותר לאהבת השם. מה זה עירת הרוממות? שאדם מבין עם מי יש לי עסק. כל החיים שלו משתנים. כל החיים שלו משתנים. למשל, יש מעשה מפורסם על הרב סעדיה גאון. זצ"ל. יום אחד לפני 1,000 שנה הוא עבר באיזה מלון, באיזה מוטל, הייתה סופת שלגים, נכנס הרב לתוך המקום, ביקש איזה חדר להעביר את הלילה. אמרו לו, לא יודעים מי הוא עכשיו, מאיפה הם אמורים לדעת שזה הרב סעדיה גאון? אמר, תנו לי בבקשה חדר, אמרו אין מקום. אין מקום. אמרו לו, אמר להם, טוב, תנו לי בבקשה, אולי אני אשן לרצפה באיזה פינה, אכפת לכם? אין איפה אני אשן, בקרח? אמרו לו, בבקשה, הנה, תשן פה בפינה. הרב הכי חשוב בעולם הלך ישן בפינה, על הרצפה ככה, התקרבן לו. בבוקר, שזרחה השמש, בא איזה אחד, רואה את הרב קם ככה מהרצפה, אומר לו, כבוד הרב סעדיה גאון, הוא הקים צעקות בכל המלון. אוי, שראינו, קרא ככה את הבגד שלו. הרב הכי גדול בעולם ישב ככה על הרצפה בזמן שאנחנו ישנו בחדרים. מיד הגיע בעל המלון, מה קרה? אומרים, איך נתת כאן לצדיק ולחכם הכי גדול בעולם לישון כאן על הרצפה? ביזוי התורה. ביזיון לתורה.
אמר לו, חס ושלום, מי ידע בכלל שזה הרב? אם הייתי יודע שזה הרב, את המיטה שלי הייתי נותן לו, מה השאלה בכלל? ואז הבעל הבית התחיל לפקוט ולנשק לרב את היד ומבקש מחילה, סליחה ומחילה, כבוד הרב. מה ההבדל בין סליחה ומחילה? אדם אומר לחבר שלו, בסדר, בסדר, אני סולח לך. או שאומר לו, מחול, מחול, אני מוכל לך. מה מהם עדיף? מה? יש מציאות שאם תבוא לחבר שלך שעשית לו הרבה נזקים, הרבה נזקים, והוא אמר לך, אני סולח לך, בעצם כל העבירות שלך נשארו בתיק. אפילו שהוא סלח לך בלב שלם. אבל אם אמר לך, אני מוכל לך, ואחר כך אמר, גם אני סולח לך, שניהם, סולח ומוכל, אז התנקית לגמרי. מה ההבדל? סליחה זה על חטאים, על עבירות בשוגג, בלי כוונה, פגעתי בך בלי כוונה, לא התכוונתי באמת, סליחה. אבל מחילה זה על עוונות, על עבירות מכוונות. ולכן אם אדם אמר לך, אני סולח לך, הוא רק סלח לך על מה שעשית לו בלי כוונה. זה לא אומר שהוא מוחל לך על העבירות שעשית לו בכוונה. הבנתם? אז בכל אופן, אז הבעל המלון מתחיל להתחנן לרב סעדיה הגאון שיסלח לו, שימחל לו. הרב אמר לו, מחול, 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 אבל עכשיו לימדת אותי יסוד עצום בחיים. מה? כל עוד לא ידעת מי אני, עברת פה 20 פעמים, ראית אותי יושן כאן על הרצפה כמו כלב, לא הזיז לך. ברגע שהתברר לך שאני הרב סעדיה גאון, כולך בלחץ אדום, מזיע, בוכה, מתחנן על חייו, ואני סעדיה עוד לא הגעתי להכרה שאתה הגעת ביני לבין בוראי. כי אם הייתי מגיע, גם אני הייתי כמוך בוכה ורועד ואדום כל החיים שלי מהבוקר עד הלילה. כנראה שעוד לא הגעתי לעירת הרוממות המתאימה, אבל אני עוד לא הבנתי עם מי יש לי עסק. מה אנחנו נגיד? מה אנחנו נגיד? עכשיו אני רוצה לשאול שאלה. מה לדעתכם גורם, הרי יש חיוב בתורה, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. לא ואהבת, ואהבת, מה ההבדל? ואהבת זה פעם אהבת. עכשיו חס וחלילה כבר לא. ואהבת זה לשון ציווי, שהשם מצווה אותך לאהוב אותו. אז כולם מכירים את השאלות המפורסמות, איך אפשר לאהוב דבר שלא רואים, לא מרגישים, לא ממששים, זה לא מוחשי כל כך מול העיניים. אפשר לאהוב מישהו בשלט רחוק? קשה קצת. ואז כל המפרשים מביאים כל מיני דברים יפים כדי להסביר איך אפשר בכל זאת לאהוב את השם. הרמב״ם אומר, אתה רואה מה הוא עשה בשבילך, ממילא אתה מתאהב בו. ואיך הרמב״ם אומר שהאהבה של אדם צריכה להיות להשם, מכל האהבות שבעולם, כמו אהבה של איש לאשתו. כל היום אדם מאוהב שוגה בה באהבתו. הוא בא עכשיו לכתוב משהו, בכלל כותב משהו אחר לגמרי. היי, משה, מה קורה לך? מחילה, אני בעולם אחר. איזה עולם אתה? אני רק התארסתי. סוף סוף אני חיכיתי ליום הזה, ועכשיו הוא חושב, או שעוד מעט הטלפון יצלצל. אז הוא מרים, הוא חושב שזה עכשיו הרבוסתו, בסוף זה החשמלאי. טוב, אין לך עכשיו, אתה כל 10 דקות מתלפן. טוב, מה קרה? אני מנסה לעזור. טוב, עשה טוב, אל תתקשר יותר מדי. למה? כל פעם שזה לא היא, הוא מתאכזב. ממילא, אם אדם מגיע, אני לא צריך לספר לכם, הנה עכשיו כתב לי אחד מכתב איזה אמריקאי חלבי מברוקלין, שחזר בתשובה אחרי שעבר הרבה בחיים. יש בעיה, הילדים המיליארדרים האלה, מגיל אפס כבר יש להם משרתים, יש להם מכוניות של מאות אלפי דולרים, מכוניות ספורט, הם גרים בבתים בגודל של בתי מלון, כל אחד יש לו כמה משרתות,
אף על פי שיש מסורת ודת אצלם, קשה לו לאדם מאוד להיות צדיק שהוא גודל בכאלה תנאים, מאוד מאוד קשה. אבל בכל זאת הבחור הזה שמע הרצאות והתחזק ועשה תשובה אמיתית, הפסיק עם השטויות, הפסיק עם הבחורות, הפסיק עם הגויות, והכיר איזה בחורה אחת שהיא כבר שומרת מצוות, שומעים? והיא מאוד חיזקה אותו עוד יותר, ועכשיו היא אמרה לו, אני נוסעת לארץ ישראל ואנחנו חייבים לסיים את הקשר בינינו, במילא לא נתחתן, ככה היא אמרה, מישהו לא יודע בדיוק למה, היא לא רוצה להתחתן, אז אין שום עניין שנהיה בקשר, היא הולכת להתחרד עוד יותר בסמינר, והוא מסכן, כבר התחזק מאוד מאוד. הייתם צריכים לראות איזה מכתב הוא כתב. הוא לא מפסיק לפקוט, הוא כולו רועד, כל השבת הוא סבל, כל הזמן הוא קורא עכשיו ספרים על אמונה כדי לא להישבר. ומה הראש שלו עכשיו? על מה הוא חושב? רק על אותה אחת. ככה אומר לך הרמב״ם, ככה אתה צריך שהיחסים שלך עם בורא עולם יהיו. שלרגע אחד חס ושלום הרגשת שעשית איזה עבירה והוא מתרחק ממך, כמו שהמסכן הזה עכשיו עובר, מה שעובר עליו, ככה האדם צריך להרגיש. זה נקרא בלשון החכמים דבקות. דבקות. איך אדם מגיע לדבקות בקדוש ברוך הוא? לפני שאנחנו נסביר כאן איך אדם מגיע לדבקות בקדוש ברוך הוא, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מה הם לדעתכם הסיבות שמפרידות בין אדם לקונו? מה הם הסיבות אצל גבר או אצל אישה שגורמות שהאדם לא יהיה דבוק בבוראו כמו שהתכלית שלו מחייבת? תאוות, תאוות זה מילה כללית, בואו נפרט קצת. תאוות החומר, מה עוד? פיתויים זה תאוות. גאווה, מה עוד? גם הברית, מה עוד? כבוד. קינה. כבוד. כבוד, כבוד זה נופל בקטגוריה של גאווה. נשים. כסף. אוכל. עוונות. פחד מהתחייבות. זה חידוש. אולי תבהר את דבריך. מה זאת אומרת פחד מהתחייבויות? אבל אתה כבר מחויב מהר סיני, מה זה פחד מהתחייבויות? אדם שעכשיו התחתן כבר, הוא מחויב לאשתו בכתובה או לא? אז הוא אומר לה, אני פוחד יותר מדי שלא נהיה מקורבים, שמה אני אתחייב לך במזונות. אומרת לו, יא אהבל, אני כבר שולטת לך בכל החשבונות. אם לא הבנת עדיין. הבנת מה קורה פה? יש איזה אחד, קמצן גדול. הוא בא אל הרב, אומר לו, כבוד הרב, אני נמאס לי מאשתי. אני צריך עצה ממך איך להתפטר ממנה בלי לשלם את מה שכתוב בכתובה. זה יותר מדי כסף. אמר לו הרב, יש רק עצה אחת. כתוב בגמרא, בעוון נדרים מתה אשתו של אדם. כתוב גם על הבנים, לא עלינו, גם על אשתו. אומר לו, אתה תדור עכשיו שתבנה לנו בית כנסת ככה גדול ומרווח, ואתה הרי קמצן גדול פוחד ללכת לשירותים שלא תצטרך לאכול שוב. אז אתה לא תבנה לנו עכשיו בית כנסת, זה אין סיכוי, נכון? ממילא יגיע התאריך שצריך לבנות את בית הכנסת ואתה כמובן לא תיתן. ממילא מקסימום תוך חודשיים אשתך התגדל והתקדש. אומר לו הקמצן, זה בדוק? אומר לו, מה אתה חושב, הרב נותן סתם עצות? בדוק ומנוסה. אומר לו, כבוד הרב, אני נודר לבנות לכם בית כנסת לתפארת, כמו הבתי כנסת של פנמה, שבע קומות. שבע קומות.
אתה יכול לתאר שם חצי יום, עד שתראה את כל המקומות, כל החדרים. אומר לו, בסדר, תקעו כף, נגמר. אומר לו, הרב, רגע, לפני שאתה הולך, יש לי עצה בשבילך. כיוון שאשתך תוך 60 יום עוברת לעולם שכולו טוב, אל תיתן לה ללכת לשם עם מועקה בלב וקפדה עליך. אם היא תקפיד עליך, לא טוב לך. היא תגיע לעולם האמת, היא תגיד דברים נגדך, זה לא טוב לך ביום הדין. אומר לו, אז מה כבוד הרב מציע? אומר, בחודשיים האלה לפחות תשתדל להיות נדיב, נחמד, תן לה מחמאות, תביא לה קצת פרחים, תקנה לה 50 גרם פיסטוקים, משהו. עכשיו אתה רואה איך הקמצן הזה סובל מדברי הרב, מה אני עכשיו מבזבז, פרחים, זה. אומר, אין לך ברירה, אם לא אתה תצטרך להפסיד הרבה יותר אחר כך. אומר לו, טוב כבוד הרב, מתוך שלא לשמה בא לשמה, בסדר, אני אשתדל מאוד. טוב, הולך הביתה, מביא לה פרחים, מביא לה פיסטוקים, מביא לה, עוזר לה וזה. העירה אתה, מה קרה לבעלי? משהו, רוח נחתה עליו, וזה רוח משמיים. אז היא כבר לא היה נעים לה לשים לו מלח במקום סוכר בתה. שמה סוכר. פתאום קיפסה לו את הבגדים, גם קיפלה, שמה בארון. הוא בא אומר, אה, פתאום המקלחת מסודרת, פתאום זה, פתאום מחליפה לו סדין. בעלי, איך אתה אוהב את השניצל? אומר, מה זה, אני, הוא בודק עכשיו שזה באמת הכתובת הנכונה. מתוך כל זה, פתאום יהיו זוג יונים. מהר הוא רץ אל הרב, אומר לו, כבוד הרב, אני רוצה לבטל את העסקה. אומר לו, מה העסקה? איזה עסקה? אומר, אתה יודע, עשינו הסכם שאתה מחסל אותה, לא? אני לא רוצה שהיא תלך, היא ברוך השם, זה לא אותו בן אדם. הרב אמר לו, אין שום דרך, מה זה נדר, מה זה פה? תבנה לנו בית כנסת, והיא תאריך ימים בעזרת השם. ככה הקבצן הזה נפרט ב2 מיליון דולר, בנה להם בית כנסת וכו'. אז התחלנו לומר, בואו נעבור דבר דבר, נעשה סדר, מהם הדברים שמפרידים בין אדם לקדוש ברוך הוא. הדבר הראשון, וזה לאו דווקא בסדר מהכבד אל הקל או מהקל אל הכבד, אף אחד לא יודע במיליון אחוז להגיד את הסדר הנכון. קשה לדעת, מה יותר גרוע, להיות איש של שקר או להיות גאוותן? להיות תאוות אכילה או תאוות נשים? או תאוות ממון? קשה, יש על זה ויכוחים, זה לא פשוט. ברור שכל התאוות הן גרעות, וברור שלהיות איש של שקר זה רע מאוד, אבל אני לא הולך מהכבד אל הקל או מהקל לכבד, אני פשוט עובר אחד אחד. עד כמה שהזיכרון יתיר. דבר ראשון, דבר ראשון, גם זה נכון מאוד, זה גם גמרא מפורשת, המחטיא את הרבים, אין מספיקים בידו לעשות תשובה, כתוב את זה. אין לו חלק לעולם הבא, גם לא עלינו. טוב, תשמעו טוב. אז הדבר הראשון זה שאדם לא קיבל על עצמו לדבוק באמת. מה זאת אומרת? בתורה כתוב, לא כתוב לא לשקר, כתוב מדבר שקר תרחק. זה לא מספיק רק לא לשקר, זה פשיטה. צריך גם להתרחק מכל דבר של שקר. נצרות, אסלאם, כתות, כל מיני כזבנים למיניהם, אנשים שממציאים שקרים ועלילות, מתרחק. כל דבר שהוא שקר נגד התורה, אפילו ספורט. מה זה ספורט? להתאמן בעצמך, בסדר, אתה קצת עושה כושר וזה, זה בריא. כל דבר שהוא משפר את הבריאות, אדרבה, כתוב בתורה, שאדם צריך לשמור את נפשו, לנשמרתם לנפשותיכם. אז אדם שדבק באמת, פירושו, מה שלא יהיה, אני אף פעם לא יהיה פוליטיקאי עלוב. לא אכפת לי, יבזו אותי, ירקו עליי, ירביצו לי, ילחלכו עליי, לא מעניין אותי. וגם עם השקרים, או המלחמות, או המכות שאני אקבל, יגרום לי להיות כלב בזוי ועזוב, וכל העולם ברח ממני, ואף אחד לא רוצה להתקרב אליי,
לא מעניין אותי. אני נדבק באמת של התורה, יהיה מה שיהיה. מה הפירוש? אני לא אגיד דברים שאנשים רוצים לשמוע, שזה נגד רצון השם, ואז הם יחבקו וינשקו אותי ויתנו לי מיליונים של צדקות. זה אסור, זה נגד השם. אני לא אתחנף לרשע ויגיד לו כמה הוא בסדר בגלל שתרם איזה 100 שקל לבית הכנסת. ודאי אני לא אשיב אותו ליד הרב על הבימה. זה גם כן שקר. אני לא אתן כל מיני דברים מסוימים שאנשים, זה יוליך אותם שולל. אם זה עצות לא טובות, למשל, אם יהיה לי תלמיד בישיבה שמלמד את החדשים, והוא חוסך לי $2,000 בחודש, משכורת של רב. זה חוסך לי, כי הוא כבר תלמיד אצלי, הוא אוכל כאן, ישן כאן, הוא רווק, הוא מלמד לי את החדשים כל יום שעתיים. אם הייתי צריך להביא רב שיבוא ילמד אותה, היה עולה לי כך וכך כסף. יום אחד בא לי אותו אחד, אומר לי, כבוד הרב, אני רוצה לעלות לארץ הקודש. מציעים לי ללכת לישיבה פלונית אלמונית, ושמה ללמוד כמה שנים לדיינות, ולהיות תלמיד חכם גדול, ולהיות רב. אם אני יודע שזה טוב לי, טוב לו, אם אני יודע שזה טוב לו ללכת לארץ הקודש, אבל אני חושב, מה עכשיו אני אפסיד בגלל זה $2,000 כל חודש? אם הוא הולך, אין לי תחליף בשבילו. זה לא טוב לישיבה. שהוא שואל אותי מה דעת תורה, כדאי שאני אעלה לארץ הקודש או לא? אסור שתהיה לי בדבר שום נגיעות. אני בכלל לא צד פה בתמונה. חייב לחשוב, זה טוב ליהודי הזה או רע ליהודי הזה. אם הוא באמת הולך למקום, לישיבה הזאת שהיא באמת טובה ויש לה רקורד מצוין, ואני הרי מכיר אותו, ואני יודע שהוא יגדל בתורה ויביא נחת רוח לעם ישראל, אני חייב מיד להגיד לו, ודאי שתלך, כמה שיותר מהר. איי, עכשיו לא יהיה מלמד במקומו. צריכים לשלם. מה אתה דואג? השם חסר לו כסף? שהשם ראה שנתת לו את העצה המתאימה למרות שזה עלה לך בכיס. מה האינטרס של השם? לשלוח לך מיד את $2,000 או אחד מלמד מחליף? או לתת לך שאתה והישיבה שלך ייפגעו? מה השם יעדיף? לתת לך מה שמגיע לך על זה שהיית איש אמת? או שעכשיו חס וחלילה הבחורים האלה לא יהיה להם למד וישבו כל היום בפיקניק? מיד אתה תראה את הנס. אם אתה מנהיג את כל חייך באמת עם השם, מעולם לא קרה ולעולם גם לא יקרה, מהיום שהקדוש ברוך הוא שם את אדם הראשון להלך פה בארץ, מעולם לא קרה שאדם עשה את רצון השם, הקריב עבור האמת של השם, עבר על רצונו האישי, שרצונו האישי היה הפוך, כמו שאומרים בפרקי אבות, עשה רצונך כרצונו, ואז רצונו יהיה כרצונך גם כן, כי זה הכל בחיים מידה כנגד מידה. לעולם לא קרה שאדם עכשיו עשה פעולה שהיא שוברת לו את הלב, אבל הוא עשה אותה למען השם ולמען התורה. לעולם לא קרה שבסופו של דבר האדם הזה הפסיד מזה, לעולם. גם אם נראה כרגע במקום שפיתרו אותך עכשיו בעבודה שאמרת את האמת, ונראה שאתה 3 חודשים מובטל ואתה בצרות, ועכשיו ארוסתך רוצה לבטל את השידוך, ובסוף היא ביטלה את השידוך, ונשארת עוד 5 שנים רווק עד שמצאת מישהי אחרת, ואתה מגיע בסוף לעולם האמת, ואתה תגיד בטיפשותך, ריבונו של עולם, אתה יודע כמה מסרתי נפש על האמת, וראיתי בעיניים שיפטרו אותי אחרי שאני אגיד את האמת, וראיתי שזה יפגע בארוסתי, וראיתי את כל זה, ולמרות זאת עשיתי. איך לא עזרת לי? מיד הקדוש ברוך הוא יגיד לך, אוי שוטה שכמוך, אם לא היית אומר את האמת, היית מתחתן עם ארוסתך הראשונה שהייתה שותה את הדם שלך 30 שנה, הורגת אותך, הורסת לך את הילדים, הילדים שלך היו פושטקים ברחובות בגללה, את כל החשבונות שלך היא הייתה מרוקנת, הייתה מביאה אותך לידי טירוף הנפש. מה הציל אותך מכל זה? שדבקת באמת
והשטן השתתק במקום שהתוכנית הייתה שאתה תקבל עונש נוראי על איזה מעשים שעשית לפני שחזרת בתשובה, ועכשיו שעשית כזה דבר והקרבת והפיתרו אותך ואיבדת כביכול את השידוך, באתי לשטן ואמרתי לו, כל מה שטענת בראש השנה נגד היהודי הזה, הכל בטל ומבוטל. מה? תראה איזה איש אמת. תראה איזה אמונה בהשם. תראה איזה כוח סבל וכוח רצון. איך ניתן לו ליפול במחשפה הזאת? זו תורה וזו שכרה, זו אמת וזו שכרה. מיד אני מבטל את כל הגזרה שהייתה על האדם הזה, במקום. השטן עם כל הרוע שבו הוא צדיק גדול, הוא מעולם לא אמרה את פי השם, אפילו אנחנו לא יכולים להגיד את זה, אלה ששומרים מצוות, אנחנו יכולים להגיד שאף פעם לא יחסנו את השם, שאנחנו שומעים בקולו כל הזמן, שאנחנו מוסרים נפש על כל ציווי וציווי. רק מה ההבדל? השטן אין לו יצר הרע, מה שהשם תכנת אותו זה מה שהוא עושה. השטן מחדיא אותנו, מקטרג עלינו ומעיד עלינו ביום הדין. כמו שהגמרא אומרת, הוא היצר הרע, הוא הכל. אבל יש גם עוד תכונה לשטן. מי שצדיק וניצח אותו, השטן מעריך אותו מאוד. מאוד מעריך אותו. כמו שהזוהר אומר, שאדם מגיע לבית דין של מעלה, הוא בלחץ אטומי. מה עומד להיות איתי עכשיו בית דין של מעלה? לא בית משפט יפו. בית דין של מעלה, פחד מוות. מיד השטן רץ אליו, צדיק, תהיה רגוע. שמעתי מאחורי הפרגוד, כאילו המסך, שמעתי מאחורי הפרגוד, שהקדוש ברוך הוא מכין לך מקום מאוד מאוד מיוחד. איפה? בגן עדן. זאת אומרת, לפני שכבר התחיל הדין, כל הלחץ ירד לך. כי אם לא, אני לא צריך לספר לכם איך אדם מרגיש דקה לפני שגוזרים את דינו, שעכשיו מתחילים לראות את כל הפגם שבו. אתם מבינים מה הולך פה? איך קוראים לשטן בתורה? יש לו כמה שמות. מה השם שלו? שונא. זה השם שלו. כתוב, ותשועת נפשם מיד שונא. מי זה שונא? השטן. השטן יש לו שתי תפקידים. אחד, הוא יצר הרע, שכל הזמן דוחף אותך עם התאוות לעשות דברים אסורים. ואחר כך הוא בא לקדוש ברוך הוא מיד לקטרג. לא מגיע לו מכונית, לא מגיע לו אישה, לא מגיע לו את הבריאות, לא מגיע לו שהניתוח שבוע הבא יצליח, לא מגיע לו. והקדוש ברוך הוא רוצה לעזור לאותו יהודי, אבל הוא לא יכול, כי הוא קבע את העולם בצדק. אני אל האמת והצדק, אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. והשטן הוא קטגור, גם פה יש לי חברים כמה, אחד מהם שופט גדול בסן דיאגו. הוא היה התובע הכללי של כל סן דיאגו. הוא עכשיו שופט גדול, הוא אמר לי, דיברנו הרבה על מה שקורה בבתי משפט באמריקה, הוא אומר לי, לפעמים בא בן אדם, החוק מתיר לי מקסימום להכניס אותו למאסר לארבע שנים, והלב שלי אומר, תכניס אותו לארבע מאות שנה, חלאת המין האנושי, מכת אשתו, הורג את הילדים שלו, שורף עליהם סיגריות, מוכר סמים לילדים, שודד, מטיל אמלך בעלי חנויות, אבל מה אני אעשה? כל מה שהתברר על ידי העדים בזמן שהם דיברו לא רלוונטי לתביעה. אני לא יכול על דעת עצמי להכניס לו עוד כמה שנים, כי מיד הוא יערר ויפסלו את הדין, ואז אני לא אוכל להיות שופט. שימו לך זה עובד. אז אני חייב להתמקד רק במה שטבעו אותו, ולמרות שבזמן שעכשיו גרושתו עידה עכשיו התברר שמגיע לו 1,000 שנה בצוהר, מה החוק אומר? זה לא בתיק כרגע, שיתחילו לפתוח חקירה חדשה, שימו לב. ולפעמים הפוך, לפעמים בא לי בן אדם שאני כבר רואה עליו שהימים שהוא היה פושע נגמרו,
ואני מאוד רוצה לתת לו חופשי ללכת, להגיד לו אני נותן לך על תנאי וצא לרחוב, אבל החוק לא מתיר, מינימום שנתיים. אין מה לעשות, זה לא בידו. יש מערכת שקבעו חוקים, זהו. כשהקב"ה קבע חוקים, אחד החוקים זה שהשטן הוא התביעה, הוא הקטגור. אי אפשר להגיד לו, טוב טוב, זה יש לו עיניים יפות, בוא נרחם עליו, שב רגע בשקט, זה לא עובד ככה. אם האדם לא חטא, השטן אינו מקטרג. מתי השטן מקבל רשות לקטרג? בזמן שאדם מתחיל לחטוא. איך שהשטן מתחיל לחטוא, השטן נכנס בלבוש שלו שנקרא שונא, ומיד מתחיל לקטרג. ואם לא, איך קוראים לשטן בזמן שהוא לא מקטרג? איך קוראים לו? בעל בריתו. שמעתם? אם מישהו יבוא יגיד לך שהשטן הוא בעל בריתך, תיפגע, לא? אין מחמאה יותר טובה מזה, טיפש. אם יתקיים בך שהשטן נהפך לבעל הברית שלך, סימן שאין לו פתחון פה עליך, חתום פה שטן ואל יסטין עלינו, זה עומבו ועידום, ומה יקרה אחרי זה? יעמוד מליץ טוב, לא רק שלא מקטרג, אומר זה אחלה גבר איציק, אין לי מה להגיד נגדו. אם התובע במשפט אומר לשופט, כבוד השופט, טענות התביעה נסתמו, נגמר, אין כבר מה להגיד יותר. שומעים? איפה לומדים את זה? יש לזה כמה מקורות, אפילו אפשר ללמוד את זה מהשיר שלום עליכם מלאכי השרת, שהגמרא אומרת שני מלאכים מלווים לו לאדם, אם מגיע הביתה מבית הכנסת ביום שישי ולא מסתער על אשתו, איפה המלח, למה המרק לא מוכן, למה אין צלחות, למה שכחת את האור במקלחת, בשירותים, אלא הכל הוא מקבל בהבנה, הכל מת השם, הוא מקבל את הכל בשמחה, שבת עכשיו, לא נותנים פה הערות עכשיו, מתחיל ישר לשיר, המלאך הרע אומר למלאך הטוב, אמן, בעל כורחו כשהוא מברך אותו. ואם זה הפוך, השטן מקטרג והמלאך הטוב פתאום נהיה שונא בעצמו, אומר אמן. העורך דין שלך, התובע אומר, חסל אותו, אומר לשופט. והעורך דין שלך אומר, ישר כוח, מגיע לו. תאר לך שהיה לך כזה עורך דין. אתה בא לבית המשפט, העורך דין אומר לשופט, כבוד השופט, הקליינט שלי התוודה אתמול בפניי שבאמת הוא הגנב. שומעים? היה מעשה אחד אצל רב אחד יהודי באירופה, שטבעו אותו על זה שהוא הרג ילד נוצרי ועם הדם שלו עשה מצות. מכירים את השטויות האלה, כן? אני לא דם. הביאו אותו לבית משפט של גויים ורוצים להוציא אותו להורג. העורך דין שלו בא, אומר לו, כבוד השופט, שהקליינט שלי שולח מעטפה בעצמו. הוא הולך ברחוב, הוא שם את המעטפה בטבע של אחד במקום להשתמש בדואר. הוא לוקח בול וקורע את הבול שהדואר לא יפסיד. אחד כזה יכול להרוג ילד ולשתות לו את הדם? אז השופט התחיל לצחוק. אתה מאמין לשטויות האלה? מה ענה לו השופט, העורך דין? אומר לו, מאמין או לא מאמין, זה לא חשוב. עליי ועליך לא מספרים ברחוב כאלה סיפורים. אם מספרים עליו ככה ברחובות, זה הבן אדם האחרון שיעשה את מה שאתה טוען. וככה המשפט קיבל תפנית לצד החיובי. והיה עוד מעשה דומה, שבא עורך דין מטעם המדינה והוא יהודי מומר, לא שומר מצוות, הוא מדבר אל הרב והרב לא מעלים, לא מרים את עיניו, כל הזמן הרב שלו למטה, ככה הפנים שלו. אומר לו אחרי שבועיים המומר היהודי, כבוד הרב, מחר מתחיל המשפט ואני אפילו לא כתבתי את השם של הרב בפנקס, כיוון שאני שבועיים מדבר איתך יום יום ואתה לא עונה לי. אני אומר לך שאם אתה לא תיתן לי עכשיו את מה היה שם באותו יום, אני לא אוכל אפילו לפתוח את ההגנה עליך מחר. לפחות תגיד לי למה אתה לא מדבר איתי, מה ראית בי?
מה ראית בי? שומעים? אז אמר לו הרב לעורך דין, אמר לו הרב לעורך דין, כתוב בתורה שאסור להסתכל בפניו של אדם רשע. אדם שהוא רשע, עושה עבירות במזיד, אי אפשר להסתכל לו בפנים, לא כדאי להתמקד על הפנים שלו. אז אומר לו עורך דין, או, זו הסיבה, אוקיי, עכשיו הבנתי. למחרת במשפט, הקטגור מתחיל להגיד את כל התביעה, ואומר לו, לשופט, הסנגור, כבוד השופט, אפילו את השם של הקליינט שלי אני בקושי יודע. שלושה שבועות מילה הוא לא דיבר איתי. באתי אליו אתמול לחדר, אמרתי לו, הגיעו מים עד נפש. אם לא תגיד לי עכשיו מה היה שם, אני לא אוכל לייצג אותך, אני פוסל את עצמי. לפחות תרים את הראש, תסתכל, תדבר איתי בכבוד. אמר לי הרב, אסור לי להסתכל בפנים שלך בגלל שאתה רשע. אמר העורך דין שמה, על פי חוקי התורה, אני אדם רשע, ירדתי מן הדרך, אני מחלל שבת ואוכל טרף. עזבתי את התורה ואת דרך אבותיי. הרי היה לרב 1001 תירוצים להגיד לי, כואב לי הגב, כואב לי הצוואר, שורפות לי העיניים, ויתרתי כבר, מה שיהיה יהיה. הוא לא היה חייב להגיד לי את האמת בפנים. והרי הוא יודע שהחיים שלו תלויים בי. את הדוד העשיר שלו לתת. ויסביר לו כמה משתלם לו שבזכותו יחזרו אלפים בתשובה וכל הזכויות ילכו לו לחשבון. ואם הדוד הזה הסכים או השכן או החבר או לא יודע מה, אז ממילא נחשב שהעני הזה נתן. ואז העני הזה נהיה לו תיקון על כל מה שעשה בהחטאת הרבים. ולפעמים, אתה צודק, הוא נפטר, ועדיין התשובה שלו לא מושלמת, והוא צריך לחזור בגלגול. מי היה ככה? תרח. תרח, מחטיא הרבים, חזר בגלגול של איוב. הוא קיבל המון המון איסורים, ואז נמחל לו. נכון, מחטיא הרבים, מי אמר לך להיות מחטיא הרבים? זה בעיה, בן אדם לפעמים עושה דברים, הוא לא חושב על זה. אבל אני אומר לך, שכיוון שבסוף כל סוף השם רחמן, והוא יודע שהרבה אנשים הם שוטים חסרי דעת, ובזמן שהם החטיאו את הרבים הם באמת לא ידעו אפילו שזה החטאה את הרבים. למשל איזה די-ג'יי שהוא עשה מסיבות, הוא בכלל ידע שיש השם בעולם? הוא ידע שביום שישי בלילה אסור לבוא למסיבות עם סיגריות וסמים ובחורים ובחורות? הוא כבר לא ידע את זה אפילו. הוא גדל באיזה מקום, מי אמר לו שזה חמור? אנשים שהם חילונים בצעירותם, הם בכלל ידעו לשלחת לדיסקוטק בשבת זה עבירה? מי חשב על זה בכלל? הבנת? אז ממילא השם מגלה הבנה שגם החטאת הרבים הייתה בשוגג, וזיכוי הרבים, אפילו אם הוא הרבה פחות, אבל הוא במזיד, בכוונה, אתה מזכה, קורא לאנשים, מביא אותם, שולח להם דברי תורה בוואטסאפים, בכל הדברים האלה. אנשים מזלזלים בזה, אבל אתה יודע כמה אנשים חוזרים בתשובה מהוואטסאפים האלה? אתה לא מאמין. אנשים רואים וידאו בוואטסאפים וזה, והם חוזרים בתשובה, חביבי, זה מדליק להם את הראש, ומתחיל לחפש את הדרשן הזה, ורואים הרבה הרצאות שלו, ואותו אחד ששלח להם סרטון של שתי דקות, גרם להם לחזור בתשובה, זה לא פשוט. זה מה שכותב הרמב״ם במדע, שכותב הרשע כל ימי חייו, ועשה תשובה, כאילו, חזר לרשעו, כאילו, אני מבין מזה שהיא כאילו עליי. כאילו, רשע, כאילו, מה, לא החטיא את הרבים? לא, לא כל רשע מחטיא את הרבים. יש, אמרת לך, רשע זה אחד שעושה עבירות בינו לבין המקום, או בינו לבין חבריו. אם הוא לא אמין כלפי השם, הוא לא אמין כלפי הבן אדם, אז הוא גם בן אדם עושה מה שהוא רוצה. לא, אבל זה שנגיד גנבת ממישהו משהו, זה לא אומר שאתה מחטיא הרבים, או שהילפת אותו, או שאני יודע מה, לא נתת לו כבוד, או שלא עזרת לו מספיק, זה עבירות. זה לא נקרא שאתה מחטיא. מחטיא רבי הכוונה לקחת אנשים ולגרום להם לעשות עבירות שלא היו בלעדיך. יחצן מסיבות. הבנת? יחצן מסיבות,
אחד שמפיץ כפירה באינטרנט, כמו כל המנובלים האלה שמסלפים ומשקרים כל הזמן וכו'. זה נקרא מחתיא רבים. כן, אתה בסוף שם. תירוצים לא חסר, מה? גם נרקומן שאומרים לו הולך לגמילה, הוא לא תמיד קופץ על זה כמוצא שלל רב. הוא אומר, לא, אני לא יכול, יש לי זה, יש לי עבודה, יש לי פה. תשמע, אדם שחי בחטא, לפעמים החטא מתוק לו. ברגע שאתה בא ומנסה לקחת ממנו את החטא, הוא נכנס ללחץ. החיים שלי כבר לא יהיו כמו שעכשיו, הוא חי הרי באיזה סוג של דמיון. הוא יעשה כל שביכולתו למצוא תירוצים. לא אוהב את הדרשן, לא אוהב את הזקן שלו, לא אוהב זה, לא אוהב שהוא אמר ככה, שמעתי שהוא דיבר ככה על הצבא, כל מיני סיפורים. הוא מוצא משהו, כל שאר הדברים הוא לא מתייחס בכלל. תפס איזה חצי דקה, ובזה תלה את הרשעות שלו שתימשך. אבל אנחנו, אמרתי לך, זה כמו להשליך רשת לים. דג אחד נפל, דג השני עלה. בסופו של דבר, אתה עושה השתדלות, אתה לא יכול בכולם להצליח. אתה שולח להם, אתה יכול גם לחתוך קטעים ולשלוח להם, כמו שאתה עושה, קטע קטן, קטע קטן. תהיה בטוח שהרבה מתוך הסקרנות כן ישמעו. ואחרי שהם מתחילים לשמוע, פתאום אתה רואה שהם משתנים. תציע להם אפילו כסף לראות. תגיד להם, אני אשלם לכם על זה. הרבה פעמים מהבושה הם יגידו, מה, לא, לא. הם לא ייקחו באמת את הכסף. אבל כשהם יראו שאתה מוכן לשלם להם, תגיד להם, אם תראו את זה, לא תצטערו. אני אמרתי להרבה הורים באמריקה שהילדים שלהם לא מעוניינים לשמוע. הם חזרו בתשובה, אבל יש להם נערים שכבר הם חילונים גמורים, הם לא רוצים לשמוע. אז אני אמרתי לזה אמא אחת, תראי, הסרט הוא 4 שעות, תורה ומדע. מה הבן שלך עושה? כלום, חפש עבודה. תני לו $100, תגיד לו, תראה, אני משלם אותך $25 לשעה. אתה לא עושה לי טובה. שב לידי, תראה את כל הסרט. מה, ככה? כן, תני לו $100, שווה לך, לא? אתה יודע כמה כאלה חזרו בתשובה בגלל $100 האלה? זה העצה, לשחט את הילדים עם סוכריות, לשחט את הטיפשים עם כסף. כן, אתה שם. תראה, הלוואי שהיה לנו שליטה על מה הם יראו ומה הם לא יראו. אם הייתי יכול לבקש באמת מציאות כזאת שכל חילוני שמגלה אותי באינטרנט, אז הוא יתחיל מתורה ומדע, אחר כך כרטיס לחיי הנצח, אחר כך שבת, אחר כך תכלית החיים, אחר כך בחירה חופשית. הייתי כמו שבדיסק אחד, לא סתם עשינו דיסק אחד, זה דיסק שמיועד לכאלה שהם בתחילת הדרך. אבל באינטרנט אין לך שליטה. לפעמים אדם שהוא ריק לגמרי, הוא לא מבין כלום, פתאום נופל על גלגול נשמות או הדברים שאתה צודק, זה מעל הרמה שלו. אין פתרון לדבר הזה, אין, פשוט אין. אם היה, תאמין לי, הייתי מוכן להשקיע בזה הרבה כסף, שזה יהיה, שאנחנו נשלוט, שכל מישהו שחדש יראה לפי הסדר הנכון. צריכים עזרה משמיים, זה גם כן סייעת. תדע לך שגם אם אדם נכנס לדרשה מבחינתו קיצונית, כי הוא ברמה אפס, גם זה היה רצון השם. השם דווקא כיוון אותו לשם, כי הרי מי כיוון אותו בכלל אליי? ומתחילה השם כיוון אותו אליי. אז למה השם כיוון אותו לשם? זה כבר חשבונות שמיים, אולי גם אין לו זכות. אולי גם השם רוצה לתת לו צ'אנס, אבל לא גדול. אחד שהשם כן רוצה לתת לו, נגיד שיש לו זכות אבות, ואבא שלו בשמיים מתחנן, הוא מכוון אותו לתורה ומדע. אחד שאין לו כל כך זכות, הוא מכוון אותו למשהו שבכלל לא מדבר אליו. הבנת? כן. מי? שם? כן, מה השאלה?
בהקשר גם של השני והרעדות, עד כמה בעצם במרכאות קיצוניים אפשר להיות בהקשר א', בצניעות כן יש לזה סוף. יש לזה נקודה שהאישה היא מושלמת. לא מדברת עם בחורים, נאמנת לבעלה, לבושה צנוע, לא איפור פרובוקטי, נעליים מתאימות, לא הולכת לתרוע לפני גברים, שומרת על סולידיות. בעבודה גם כשאיפה שהיא עובדת זה רק לעניין, אף פעם היא לא מפתחת שיחות עם אף אחד, אין לה פייסבוק, אין לה ידידים. אז הנה לך בחורה שהיא כן טובה בצניעות. אבל אני מבין מה את שואלת. הייתה פה איזו תקופה שעשו הרבה רעש על השלים, שנשים לובשות שלים. של זה כזה מין, הוא חסה לגמרי את האישה, זה ממש צנוע. רק מה, אני שמעתי למיטב ידיעתי, שחלק מגדולי הרבנים האשכנזיים התנגדו לזה, שהייתה קבוצה של שלים. באמת אני לא הבנתי למה מתנגדים לזה, למה, מה מפריע שאישה תתלבש סופר צנוע, ואז אני שתקתי, ברגע שראיתי שאומרים בשם רב אשכנזי גדול שזה, שהם נגד זה, זאת אומרת זה לא נוחה דעת התורה מהסוג הכביכול קיצוני הזה, אז אני שתקתי. אחר כך ראיתי בספר שיצא של הרב אליהו שטרית שהיה לומד עם הרב עובדיה הרבה שנים ביחד, שעות כל יום, שבאה אישה לשאול את חכם עובדיה על השאל, והוא אמר לה, אמר מצוין, מה בכך? מה מפריע שתהיה צנועה? הוא היה בעד, ככה הוא כותב שם. אז אם את שואלת אותי, עכשיו שאני ראיתי שהרב עובדיה היה בעד, אישה שרוצה ללכת עם שאל, אין, אני לא רואה בזה שום בעיה. אני גם לא ראיתי קודם בעיה, אבל ראיתי שיש כאלה שמתנגדים, אז שתקתי. אבל שיש לנו את חכם הספרדים, הרב עובדיה, ששם כתוב מפורש, הוא מעיד ששאלה אותו ואמר, מה בכך? הוא היה בעד. אז אם ככה, אם את מרגישה שזה יעלה את רמת הצניעות שלך, ואת עושה לשם שמיים, אני באופן אישי לא רואה בכך שום בעיה. אלא אם כן, אם יש לך רב אחר והוא נגד, שמעי לרב שלך, כן. יכול להיות, הרי צניעות, אישה שמתבלטת יותר מדי, במקום שלא כולם כך, זה סוג של חוסר צניעות, רק הערה שולית. אבל אישה שמתלבטת, מתבלטת בצניעות שלה, אין בזה גנאי. זה לא שעכשיו יש על מה להסתכל, היא כבר מחוסה לגמרי והכל. כל דבר יכול להתבלט גם, זה לא, אין לדבר הזה סוף. אבל עוד פעם, אני אמרתי רק את דעתי עכשיו, אחרי שראיתי שהרב עובדיה בעצמו סבר ככה. קודם שראיתי, שתקתי בנושא, לא הגבתי ולא דיברתי על זה בדרשות כלום. אבל עכשיו שראיתי בספר ככה פרסמו, אז אני רק אומר לכם מה כתוב שם, במקרה ולא ידעתם. אבל עוד פעם, אפשר גם להיות צנועה מאוד בלי שאל, בוא נגיד ככה. הם מתלבשים, רחב. יעקב לא מקבלים משם. לא מקבלים? אוקיי, אז יש דברים פה בארץ שאני לא יודע אותם, כי אני לא חי פה. ולפעמים שאני אומר אותם בתמימות, כי באמריקה זה עניין של מה בכך, פתאום קופצים עליי, איך אתה אומר כזה דבר, הרב פה נגד והרב הוא נגד. אז מי שחי פה יודע, תלך הרוח. אני איפה שאני חי, גם כן יש רבנים גדולים, צדיקים גדולים, והם אומרים דברים מסוימים, ופה בארץ משום מה אומרים הפוך. אז גם יש חילוקי דעות לפעמים. אם פה לא נותנים לי להכניס לבית יעקב עם זה, עם שאל, אז ודאי שזה לא כדאי שהילדים לא ייכנסו לישיבה טובה, בגלל שהאמא רצתה לעשות פעולה קצת שנראית בעיניהם קיצונית, יכול להיות שייצא שכרה בהפסדה. צריך לשקול אם כדאי או לא, כן. יש לי שאלה לגבי הרב יקביר ומהרצאות שלו שיש הבדל בינך לבשה. כן. נכון. כן. רשע זה אחד שיכול להיות גם אדם. רשע יכול להיות אדם מתוק, מתים עליו, נחמד, הכל, עוזר לאנשים, מחייך לכל אדם, ספר בדיחות, חבר'ה מן, מתגלח בתער. בדיוק. עכשיו, בכל זאת, אבל השאלה שלי, למשל, מגילת אסתר, המן למשל, נודע כרשע. גם רשע וגם רע. הוא באמת היה איש רע. איזה אדם רוצה להרוג עם שלם? הוא איש רע, אמן. זה אין סתירה. מי שרשע כאילו, הרב חשבתי שהרב מכיר רשע כאילו רק אחד שאומר עמקי התורה. תראה, יש אנשים שנולדו עם מידות רעות וטבע אכזרי, אבל בגלל שהם בתורה או במצוות, הם מרסנים את זה. אז אי אפשר לקרוא להם רעים, כי הם עושים את כל מה שהתורה אומרת. לעומת זאת, יש אנשים שנולדו עם לב טוב, רחמן, חבר'ה מנים, כמו שאמרתי, לא אוהבים לצייר אחרים,
והם רשעים גמורים, מחללים שבת, מעשנים בשבת, רשעים גמורים. אז אתה רואה שרע ורשע זה שני דברים שונים, ורשע וצדיק זה משהו אחד, ורע וטוב זה שני דברים שונים, טוב לב או רע לב. כמובן שמי שרע זה גם משפיע עליו ביראת שמיים ובמצוות, ומי שטוב זה, גם, זה קל להחזיר אותו לתשובה. אני אומר לך מניסיון, יש לך שנים, הרבה יותר קל להחזיר אנשים עם לב טוב בתשובה מאנשים רעים. קלי קלות לעומת זה, אין בכלל מה לדבר. צער ואויב. רק רגע, אני כבר אמרתי לו, כן, אחרי הבאתי, כן? שאלה לי, אליך, חשובה לדעתי, המצב שלי קורה להרבה אנשים. כן. אני אומרת, החברה מאוד גדולה, משהו מחוץ לארץ, הרבה נסיעות לחול, הרבה ארוחות, אורחים, עניינים. מה קורה עם הקשרות? מה זאת אומרת? הרבה פעמים אתה בא למסעדה. עכשיו, אני, וזה ברוך השם, שלא שבת, אמרנו, מה, התחלנו והכל וזה. מה עושים? מקום לא קשה. לוקחים איתך קופסאות טונה במזוודה. מה עושים? לוקחים לחם, לוקחים קופסאות שימורים, וקונים שם פירות וירקות ושורדים. הבעיה היא לא לשרוד. לפעמים אפילו יוצאים פתאום, אחרי הישיבה יוצאים באוכלים. אם מותר לאכול סלט, נגיד לא אוכל בשר שם, אי אפשר לאכול סלט במקום לא קשר, בגלל שהוא מלא בתולעים. נעלה בתולעים, לא ניקו את החסות, את הפטרוזיליה, אי אפשר. אם אתה עושה בעצמך את הסלט, ואתה מנקה ושוטף והכל, אז אפשר. במסעדות אי אפשר. אפילו לפעמים אתה הולך למסעדה כשרה ומגישים לך איזה טוסט על חסה, צריך לברר שבאמת יש שם משגיח ששטף וניקה את החסה הזאת. כי לפעמים הם יודעים שאף אחד לא אוכל את זה, זה רק בא ליופי. אבל זה כבר מלא בתולעים, והתולעים נדבקים כבר בתוך הפיטה. או בלחם, הבנת? צריך להיזהר. פה בארץ אני בכלל יודע שיש בלגן גדול מאוד עם הבשרים. הרבה שואלים אותי, ואני לא בקיא בזה, כי אני לא חי פה, ואני לא מכיר את הכשרויות. אני לא יודע איזה שוחטים נאמנים, איזה לא, על מי אמרו טוב, על מי אמרו רע, אני לא יודע. אבל אני יודע שקיימת פה בעיה. זה אני יכול להגיד לכם, אתם כבר יודעים את זה. אז אני באמת לא יודע, למשל ששואלים אותי פה למי להמליץ, אני לא ממליץ, כי אני לא יודע על מי להמליץ. ואני גם לא אוסר אף אחד, כי אני לא יודע מי באמת אסור. זה שאומרים על מישהו שהוא מחטיא רבים ומוכר טרפות, זה לא ודאי נכון. כי יש בין החברות של הבשר הרבה לשון הרע וסתם שקרים. הבנת? זה בכל מקום בעולם יש. כל אחד שמתחרה של השני ממציא עליו עלילות. כמה מהעלילות האלה נכונות או לא, זה צריך לברר פה, אני לא יודע אפילו איך. אני לא יודע מי באמת יודע. זה צריך לתפוס אדם שהוא סופר ירא שמיים, שהוא בקין מאוד מאוד בנושא, והוא הלך למקום ומקום, לא בגלל שיש לו חברה בעצמו. ברגע שיש לו חברה בעצמו, הוא נגוע בדבר, אי אפשר לשמוע ממנו עדות. צריך מישהו שהוא יודע את כל ההלכות שחיטה, וכל מה שקורה, וצער בעלי חיים, וכל מה שקורה היום, והוא עצמו אין לו שום עניין, לא רווחים מהשוק הזה, הוא לא פתח בעצמו, משהו כזה, אחד כזה, צריכים לבוא ולשאול אותו, ואם הוא אומר שהמקום הזה נאמן, אז צריכים לפרסם את זה כל העולם. זה ודאי מקום טוב, על פי הרב פלוני אלמוני. ואם הוא אומר על המקום ההוא שזה טרף, אז אסור לדרוך שם, אפילו מספק של אחד למאה. אסור לקנות משם, כי זה מסוכן לאכול טרפות. זה מטמטם את האדם, זה לא צחוק. גם אני לוקח משלחת עכשיו איתי לחול. כן. כן, והם הולכים כביכול למסעדה כשרה, והיא לא מספיק כשרה. איך אני כאילו, הבעיה לפעמים גם, לא אוכלים כאילו כלום, במקום כזה לא... תראה, אם המסעדה מוחזקת לכשרה ואוכלים שם אנשים חרדיים, ויש לה השגחה טובה, למשל בניו יורק יש השגחות טובות מאוד, של סופר, סאטמרים, חסידים, מחמירים, יש השגחות טובות, יש השגחות קצת פחות טובות. אם אתה יודע שהמקום הזה, ההשגחה שם היא נחשבת טובה, מותר לך לאכול שם. זאת אומרת, אם אני לוקחים אותי למקום, לא אני בוחר, או לוקחים קבוצה גדולה, הוא לא כשר המקום הזה. קודם כל, מקום שהוא לגמרי לא כשר, אסור להיכנס לשם. אפילו לא לישיבה, זה חילול השם. שאומרים שבן אדם דתי עם כיפה או משהו, נכנס לשבת עם מישהו במקדונלד, שהוא לא כשר. אסור להיכנס לשם, יתחילו להגיד שאתה אוכל טרפות. כתוב והייתם נקיים, אסור.
אפילו יש שאלה אם אדם חייב שירותים, אם מותר לו להיכנס לשם לשנייה או לא, או עדיף שיעשה ברחוב כמו בעל חיים. זה לא פשוט, כי יש כאן בעיה של הכרות, אתה מבין? אז בכל מקרה יש דעה לכאן, דעה לכאן, אבל תאר לך שעל זה אפילו יש שאלה אם מותר להיכנס רגע לשירותים במקום שמוחזק ללא כשר. הבנת? צריכים מאוד להיזהר בזה. עיקר העניין שאוכלים טרפות זה מטמטם את האדם. אני למשל זכיתי, השם הציל אותי, היה במונסי אחד שמחתי ערבים במשך 10 שנים, מחר בשר טרף. האדם שנראה חרדי לגמרי, והוא עוד היה יושב בוועדה של הישיבה להחליט איזה ילדים מתקבלים לישיבה או לא, והיה תוקע בשופר וקורא בתורה ומלמד שיעור, ובמשך 10 שנים מחר בשר טרף, ואני מזלי אף פעם לא קניתי מהסופרמרקט שלו. שומע? אף פעם. כמעט כל העיר נכשלה, רבנים גדולים נכשלו. איך שהוא השם הציל אותי ממנו, אף פעם לא קנינו ממנו, למזלי הרב. אבל יש אנשים סקנים, 10 שנים קנו, שילמו מחיר של גלת כשר, ומכרו להם עופות ובשרים שבכלל לא נשחטו, נבלות וטרפות מגויים שלקחו אותם ברבע מחיר. צריכים מאוד להיזהר ממי קונים. אני אמרתי, אני לא הכתובת לשאול אותי, כי אני לא מומחה בתחום פה, ואני גם לא יודע מה הולך פה, אבל צריכים למצוא את המומחה. למשל, אם חכם עובדיה היה חי היום, אפשר היה לבוא אליו, כבוד הרב, תצהיר מאיפה לקנות בשר. תצהיר. או כל רב אחר גדול שהוא לא נגוע, שהוא לא בא ומוכר בעצמו את הבשר. כי אני אגיד לך מה הבעיה, שהיום שאתה בא לסופר סתם, ואתה מראה לו את התפילין שלך, והוא אומר לך זה לא טוב, ומנסה מיד למכור לך זוג חדש, לפעמים הוא נגוע בדבר. אולי שלך לא היה הכי טוב, אבל סוף כל סוף היה כשר. רק הוא קצת מחמיר, אומר אני לא הייתי שם כאלה תפילין, זה ספקות, מכניס בך פחד, ואז אחרי שכבר התקררת מהתפילין שלך, מיד הוא קופץ ומנסה למכור חזוק חדש. אני למשל, אם הייתי בא לוקח תפילין למקום, לבדוק אותם, בחיים לא הייתי קונה מהם זוג. אני הייתי אומר להם לפני, תדע לך, אם אתה תמצא את התפילין שלי פסול, אני מכאן לא אקנה. אני רק אקנה ממקום אחר, יש לי כבר מאיפה לקנות. ככה הייתי אומר לו לפני שהוא פותח אותם. שלא יקפוץ עליו היצר הרע ויראה אותי כקליינט. הבנת? כי יש אנשים חמדנים, למרות הזקן היפה. זה המציאות. לכן כל פעם שאתה בא, ואתה רוצה נגיד לבדוק תפילין, מזוזות או כל מה שצריך, אתה תגיד לו, יש לי כבר מאיפה לקנות תפילין, אבל לפני שאני קונה חדש, תגיד לי אם אלה טובות או לא. אז כבר אני יודע שכבר לא תקנה ממנו, אין לו אינטרס להגזים ולשקר. אז הוא אומר לך באמת מה מצב התפילין, הבנת? בתחבולות תעשה לך מלחמה, אין ברירה, כן? יש לי שאלה שהרב אמר לגבי המחשבה, שבן אדם חושב על איזה משהו, כן. הוא מקבל על זה מחשבה שלילית, אז הוא כאילו דקה של מלכות. כן. אבל קראתי באיזה ספרון שכל מה, כל מה שעושה, כל מה שקדוש ברוך הוא עושה זה בטובה. כן. גם מחשבות, גם פתאום נזקים, קראתי. מחשבות זה הצעת היצר הרע, שטן מביא לך מחשבה, לך תגנוב, לך תקל, לך תדבר, לך תעשה. זה הצעת היצר הרע, זה השטן מכניס לך את המחשבות. מה שהשם עושה, שהוא מביא לך שליח ונותן לך עונש, אז כל מה שהשם עושה זה לטובה. אנחנו לפעמים הופכים את זה לרעה לצערנו הרב, אבל מחשבות רעות זה בוודאי לא השם עושה. אם אדם מערער על בחורה, זה לא השם עשה. הבנת? זה השטן עשה, כן. איך אני יכול להבין את משמעות החומרה ואת הצער של העבירה? להבין את העבירה אפשר רק על ידי שמגיעים למדרגות גבוהות רוחניות. א', צריך לשמוע מוסר חזק מדרשנים שהם דרשני אמת שמזעזעים אותך ומסבירים לך מה גודל העבירה, למשל כמו שהסברתי פה לגברת, בטוח שהיא לא שמעה את מה שאמרתי לה קודם, אבל עכשיו זה כבר יש לה חומר למחשבה, כי היא מתחילה להבין מה גודל העבירה של ללכת בג'ינס או בחוסר צניעות. הבנת? אולי אתמול היא לא הבינה כמה זה חמור. ראית מהשאלה שלה שהיא בכלל לא הייתה ב-100% בטוחה שזה כזה חמור. מה, השם כועס עליי? בתמימות. אבל לא, כאילו, לא תופס את זה בראש, כאילו, משהו כזה. סליחה, זה... אוקיי, נו. אני יודעת איך הוא מורד מזה, אבל זה לא נתפס לי בראש, כאילו, ממש. אני אגיד לך מה, תשמע, גם על זה צריכים להתפלל. גם על זה שהשם יאיר את עיניך, יאיר עינינו בתורתך, דבק לבנו מצוותיך, יחד לבבנו ליראה את שמך. כל זמן אתה חושב שזה בא בקלות? אתה צריך להראות להשם, אני רוצה להיות צדיק, אני רוצה לראות אמת,
תראה לי לאן ללכת, זה אומר ככה, אומר ככה, תברר לי את החיים. וממילא אתה פתאום תראה סייעתא דשמיא, ופתאום תראה מה גודל האבון, ומה גודל השכר. צריך לפקוד על זה, כן? רגע, כן. אשריכם. ושאלה שלי כזאת, אני גר עם ההורים. כן. אני יודע שצריך, אתה יודע, שמירה לכלים ודברים כאלה, וההורים שלי מאוד אנטי-דת. איך אני יכול לקרב מהבחינה הזאת, שלפחות מבחינת של כלים, בשר חלב וכאלה, יעזרו לי לדבר? תראה, כל עוד אתה גר אצל ההורים והם אנטי-דת, והם לא רוצים כשר ולא רוצים הפרדה וכו', אז אין לך הרבה ברירות, אתה צריך שיהיה לך סט משל עצמך, אם אתה אחד שמבשל. אני למשל, אם יש לך מספיק כסף, לא הייתי בכלל אוכל בבית. הייתי תמיד הולך לאיזה מקום גלעד קשר, אוכל שם ובא הביתה. או שמביא איתי הביתה סנדוויץ' ממסעדה שהיא גלעד קשרה וכו'. אם אתה יכול להרשות לעצמך. אם אתה צריך בעצמך לבשל, אתה צריך שיהיה לך מחוות לחוד שהוא גם טבול, ואתה לא משאיר אותו במטבח. אתה לא יכול להשאיר אותו במטבח, כי אם יש לך בטעות פתאום תבשל עליו וזה משהו לא טוב. אתה גומר, אתה שוטף אותו, מייבש אותו עם המגבת, שם אותו בחדר. הבנת? וכל דבר שאתה רוצה לבשל, אז אתה יודע, זה גלעד כשר, זה פה, זה חלב ישראל, כל מה שאתה צריך, ביצים זה כשר, וזהו זה, אתה חי, ועל זה תקבל שכר גדול. אדרבה, לפומצה ואגרה. וגם ממילא, תדע לך שההורים שלך יראו שאתה כזה רציני ועקבי, אז זה גם כן ייתן להם חומר למחשבה. הבנת? ותתפלל להשם, שיזכה אותך להתחתן, ושיהיה לך בקרוב בית שלך ועם אישה כשרה, ולא תצטרך לדאוג מה אני אוכל. יפה, כן. שנייה, תכף. כן? איך בן אדם יכול לדעת מה הייעוד שלו? זה שאלה טובה. יש שתי דברים שמראים לו לאדם מה התכלית שלו בחיים, באופן אישי. חוץ מכל שאר הדברים שצריכים לשמור כולם. מה שהכי קשה לך, ומה שהכי הרבה יש לך בזה סייעתא דשמיא. למשל, בחורה שהכל היא מוכנה לעשות, קשה לה מאוד עם הצניעות. זה עיקר התיקון שלה בדור הזה. אדם שמוכן הכל לעשות, רק קשה לו להפסיק לדבר לשון הרע. זה עיקר התיקון שלו. או אדם שקיבל כישרון מיוחד מהקדוש ברוך הוא, חזן בחסד. אתמול היה קריאת שמע עולמית, חיכינו כמה דקות שהחזן יתחיל בתשע כמו כל העולם את הקריאת שמע. זה 10 דקות, המתנו כולם וזה. פתאום שלפו איזה חזן מהקהל, אומרים לעולם לא ראיתי אותו. פלטתי איך אחד כזה הוא לא מפורסם בכל העולם. נתן שם עלייה, בבית המקדש צריכים לשים אותו שישיר. איזה קול, תראו את זה בווידאו, אתמול בהרצאה ברעננה. אתה מבין? אז אחד כזה, ודאי שהתכלית שלו להיות חזן. הבנת? אבל תדע לך שחזנים, חזנים יש להם ניסיון קשה מאוד, גם זמרים. מהו הגאווה? אתה יודע איזה קשה זה להיות חזן בעל קול של זמיר בזמן שאתה שר? לא לחשוב שעכשיו כולם מתמוגגים ובאים אליך, איזה אדיר אתה, איזה זמר, איזה זה. ולהישאר ענה ונחמד, יש אחד כזה חזן בעולם, אתה יודע? אני לדעתי הוא החזן הכי טוב בעולם, אבל זה דעתי, יש חולקים. הוא ודאי באחד מהשלושה הכי גדולים בעולם. זה חזן חלבי מניו יורק, קוראים לו דוד צ'ירו. כל שאי אפשר להאמין יש לו, ושיא הענבה. אתה אומר לו איזה גדול אתה, אתה צריך לא נהיה אדום ומתכווץ לו כל הגוף, אני יודע שפת גוף. 20-30 שנה הוא החזן מספר אחד בקהילה הכי עשירה בעולם, שער ציון, ועדיין נשאר ענב, לומד חצי יום, אין לו שום כבוד, אף פעם, בחיים לא תראו אותו, יחצנות, פרסומות, הוא עמד בניסיון, רוב החזנים קשה להם, יש איזה חזן אחד בא, אומר לנשיא של בית הכנסת, כבודו אני רוצה להתקבל פה להיות החזן, אתה מוכן לתת לי לבחון אותי? אז הנשיא, אמר לו, כן, תתפלל בבקשה. אז הוא התפלל, אז הוא בא עכשיו ככה וזה, בא לחזן, אומר לו, נו, אהבת? אומר לו, כן, במיוחד את התפילת 18 בלחש. שמה באמת היית טוב, הבנת. החוכמה היא שכבר יש לך מתנה משמיים,
זה הניסיון שלך, גם זה התכלית שלך. ואם אתה למשל יודע לדבר ושכנע על אנשים, אז אתה צריך לא רק להיות סלסמן של טלפונים, אתה צריך להשתמש בזה להחזיר יהודים בתשובה. ואם יש לך כישרון כתיבה, אז אתה צריך לכתוב ספרים. ואם יש לך זיכרון פוטוגרפי, אתה צריך להשקיע את החיים שלך בתורה. הבנת? זאת אומרת, לפי הכישרון שנתנו לך, זה התיקון שלך. ומה שהכי קשה לך, זה עיקר התיקון. מה שקל לך כבר עשית בחיים הקודמים. מה שקשה לך, אי אפשר, כן. וואי, לא יאומן, איך נשארתם פה עד שקר. אני פעם עשיתי שיעור 8 בערב, עד 7:30 בבוקר רצוף. לא להיבהל, כבוד הרב, לא להיבהל. בוא נשבור את זה. כן, נו. כן. רגע, סליחה, מה? לא. לא, אם אני אגיד כן, עכשיו נשאר פה עד 4. כן. אשראי, נו. כן. זה גמרא מפורשת שכן. כתוב בפרקי אבות, ואתם העוסקים עם הציבור לשם שמיים, מעלה אני עליכם כאילו עשיתם, כאילו אתם עשיתם אותם בעלי תשובה. אף על פי שזכות אבותם עומדת בידם. ואני אומר לך מניסיון, אני אגיד לך שוב, הקדוש ברוך הוא אומר לכל מזכה הרבים, הדרשנים למיניהם, אתם לוקחים קרדיט כאילו החזרתם טעו בתשובה וטעו וטעו וטעו, אבל תדע לך שמי שמת החזיר אותם בתשובה זה הסבא הצדיק שלהם, שבכה עליהם יום ולילה וכו'. אף על פי כן, אני נותן לכם שכר מלא כאילו אתם החזרתם אותם בתשובה. תודה. אבל תדע שמי שהחזיר אותם בתשובה זה אבותם שבחו להשם. הבנת? אז רואים מכאן שזכות אבות, למשל אני רואה בעדות מסוימות שלא מנותקים הרבה זמן מהשם, איך שמדברים עם הבן אדם נדלק בו ניצוץ, ובעדות שהם כבר מנותקים 10 דורות מהדת, מאוד קשה להשפיע שם על האנשים. רואים שאין להם זכות אבות. אין לו, הסבא שלו היה רשע והסבא של סבא שלו היה רשע. אבל בעדות שמקסימום דור 2 ירדו מן הדרך, אבל דור 3 כבר היו צדיקים, מדברים אליו, מיד היה לו איזה סבא במרוקו, בתימן, מיד הוא מתעורר. אבל דורות שהם הרבה הרבה שנים מנותקים, המשימה היא הרבה הרבה יותר קשה. אני אומר לך את זה מניסיון אישי. שאלה אחרונה להיום, נו, כן, בבקשה. זה לא buy one get one free. שאל כבר אחד. כן, אבל באותו הקשר, אוקיי. אם יוצאים להרבה מהשם הדבר... מה? אם מה? למשל, לדוגמה, סבא אחד לא היה לי קשר טוב, הסבא שלי, גם לא ראיתי אותו, אבל אני רואה מה מסתכלת עליו. יש שם עוד רשע בחוץ? קונים דיסקים. קונים דיסקים, אוקיי. אז יש משהו בקשר הזה? תראי, גם סבא שנאמר היה רחוק ממך או שלא, זה עדיין שהוא מגיע לעולם האמת, הוא רוצה שהנכדים שלו יחזרו בתשובה לטובתו גם. כי ברא מזכה אב, אנחנו מזכים אותם. בעצם זה שהילדים שלהם הם לא בסדר, יש על זה דין עליהם. איך נתת שהנכדה שלך תהיה ככה? איך נתת שהמת שלך יהיה ככה? איך שלחת אותו לאוניברסיטה? תראה מה קרה בגלל זה. אז הוא בצרה מזה. אז ממילא הוא מתחנן להשם, אז השם רחם עליו, הוא נותן לנכדים ולבנים, נותן להם זכות שיראו את האמת. תדעי לך, שאת מקבלת דיסק ליד של דרשה טובה, זה לא צירוף מקרים, זה לא איזה עניין של מה בכך. We got lucky. זה לא עובד ככה. זה, דנו על זה בראש השנה, דנו על זה בראש השנה. השטן אמר, לא מסכים. לא מסכים שהפלגמט הזה יקבל דיסק. ומה אמר הסבא? בא הביא אותו, הנכד שלך ככה, ורוצים למה שאתה התחננת, אבל השטן מתנגד, יש לזה דיונים, מה חשב? כי הרי יודעים שברגע שהוא יראה את הסרט הזה, אז הוא יקבל עכשיו את כל האמת במכה. מה? זה עניין של מה בכך? יש כאלה לא זוכים, רואים. שמת בטבע דואר, שמת לזה, זה זרק, זה כן רע. אחד אמר לי פה, אתה יודע איך אני חזרתי בתשובה? באתי לאוטו, שחילקנו את 100,000. הייתה סופת חול באותו יום שחילקנו את הדיסקים. כל הארץ הייתה מכוסה בחול, שבוע לפני ראש השנה. הוא אמר, אני בא, אני רואה מים על הרצפה, בוץ.
מים, כולם בוץ בגלל שפת חול. ואני רואה ליד הגלגל של המכונית שלי דיסק, כל הטיפה שלו כולה מלוכלכת בחול ובמים. הדיסק התלכלך, הוא בתוך הבוץ. הרמתי, שטפתי את זה, ניקיתי את זה, מתוך הסקרנות, מה זה? שימו לב איך זה עובד, מתוך, הוא היה חילוני גמור. מתוך הסקרנות שטפתי וניקיתי, שמתי את זה באוטו, תוך שבוע התהפכו לי כל החיים. הבנת? זהו זה, עכשיו עם המיליון האלה שנפיץ, יש לי הרגשה חזקה מאוד שיהיה פה עוד עשרות בעלי תשובה חדשים, תראו שינוי גדול פה בעזרת השם, כן? יש לי שאלה. זה כבר ידעתי לפני שקמת. הלאה, כן. בשבת, נגיד יש משפחה שבאים לעשות קידוש. ברכב. עם רכב. כן. כן. מה עושים במצב כזה? אומרים להם לא להגיע, כן להגיע. תשמע איך זה עובד, כשאתה שומר שבת ובאים אליך אורחים לקידוש ברכב בשבת, בעצם יוצא שאתה מזמין אותם, אתה מסייע לעוברי עבירה. יש בזה כלל, מה הכלל? אתה צריך להגיד להם, אנחנו הכנו לכם מקום להישאר. יש כאן מיטות, חדר, סמיכות, הכל מוכן. ואז אתה מזמין אותם. אם הם באו, ופתאום הם אומרים אחרי הסעודה הם קמים והולכים. אז אתה כבר לא אשם, כי אתה הזמנת אותם על דעת שישארו. הם קמו והלכו, אבון עליהם בלבד. עכשיו אתה יכול להזמין אותם עד שלוש פעמים. בפעם השלישית שהם עשו את אותו דבר, זה חזקה. זהו, אתה לא יכול יותר להזמין אותם. אסור לך לתת להם לבוא. אתה צריך להגיד להם, אני מצטער, בזה שאתם באים אליי בשבת, אני נהיה שותף לעבירה. לא מזכים אנשים על ידי שמתירים להם לעבור עבירות. אנחנו אסור לנו להוריד, אסור לנו להוריד את רמת התורה ואת ההלכה למדרגה של החילונים. מותר לנו להעלות את החילונים למדרגה של התורה ושל ההלכה. הבנת? לכן, כל עוד זה לא חזקה שהוא יעשה את זה, אז אני דן אותו לכף זכות. אחרי שלוש פעמים זה ודאי שזה אף פעם לא ישתנה, מדברים איתו בעדינות, שמע, אני, אתה יודע שהבית שלי פתוח, תבוא מוצאי שבת, תבוא יום חמישי. תבוא מתי שאתה רוצה, רק לא בשבת. ואם אתה בא בשבת, אך ורק על מנת להישאר. הבנת? זה הדין. אבל זה לא הבית שלי, זה יותר זה הבית של סבתא שלי. נו, אז אם זה סבתא שלך, אז כל מה שאמרתי נוגע אליה. כן, אבל זה רק זה, גם היא קצת נחלה עם זה. אני בא רק בשביל, אתה יודע, במשפחה, באים, לעשות קידוש וזה, וחוזרים הבית. אני במקומך לא הייתי הולך לעשות קידוש בשולחן של מחללי שבת. עדיף להיות לבד באיזה פינה, לעשות לעצמך קידוש, ללכת לבית הכנסת, לבוא צ'יק צ'ק קידוש, המוצי, קצת חומוס, טחינה, אוכל כשר, לא יודע מה, קצת נקניק, צ'יק צ'ק גומר לבד את הסעודה, לא הולך לספרים, או שחוזר לשיעור, אם יש עונג שבת, בית הכנסת וכו', או להתארח אצל משפחות חרדיות שמגישים אוכל שבושל על ידי שומרי שבת, וכל החומרות וההידורים. לא... זה בעיה לך? אני אשאל אותך שאלה, בן אדם שמחלל שבת, אפשר לאכול מהאוכל שלו? מה ההלכה? אי אפשר לאכול ממנו. ההלכה זה שבישולו בישול עקום, אבל חכה. אם יודעים בוודאות שמשגיחים עליו, כמו שמשגיחים על גויים, משגיחים עליו, אתה קנית את המוצרים, הכל 100% ועד כשהוא רק בישל, יש מקלים. מה שיש מקלים, אני לא מתעקש. להחמיר. מה שמצאנו גדול תורה שמקל, כדי למנוע מריבות ומחלוקת, יש על מי לסמוך. אבל להשאיר את זה ביד של מחלל שבת או מחללת שבת וללכת ולחזור, לך תדע מה שמו לך באוכל. כי הרי אדם שמחלל שבת, שהרי נפשו תיקרת מעולם הנצח, על זה זה לא מזיז לו בכלל. זה מראה שאין לו שום יראת שמיים, כלום. אם על עצמו לא אכפת לו שהוא מחלל שבת, אכפת לו על הנשמה שלך, ויאכיל אותך כל מה שרק אפשר, ואם זה גם יחסוך לו כסף, עד רבה, הוא יגיד, זה גוש כתיף, אל תדאג. קנינו גוש כתיף, מה, ישלם $5 על קופסה? הוא מביא ב-50 סנט מהפורטוריקני. שוטף את זה קצת עם סבון, וזהו. ומלא תולעים. עכשיו הוא מגיש לך סלט, בטח, אומר לך גוש כתיף, קמח ישן, אל תדאג. הוא צוחק עליך בלב שלו. הוא מסתכל עליך כאילו אתה מטומטם, שומר שבת, אוכל כשר. הבנת? עכשיו מה, אני אשלם על הסטיות שלך? ככה הוא חושב.
הבנת? איש אל סמוך עליהם. עוד פעם, לא שהם אנשים רעים, הם פשוט לא מאמינים שמה שאתה עושה, כן, לא מאמינים שמה שאתה עושה, מכילה, שמה שאתה עושה זה באמת אמת. לכן אי אפשר, גם גוי, אתה משאיר בידו בשר, אתה יכול לסמוך עליו. הבנת? אז אתם יודעים, בשבת, אתה יודע, וזה, ולקחו את האוכל, אם בישלו בשבת, בכלל אסור לאכול, זה פשוט. אבל הביאו את זה עם האוטו, שמו את זה באוטו ככה, והביאו את זה לבית, ביום שבת. גם אוכל שהסיעו אותו בשבת, אסור לאכול אותו בשבת. הסיעו אותו בשבת לבית? מה, הם מביאים איתם אוכל? כן. מי, החילונים שבאים בשבת? כן. גם אם הם היו ישנים אצלך כל השבת, אסור לאכול את האוכל שלהם. מה הכשרות שלהם? פה מסעדות שיש להם כשרויות חזקות, יוצאים עליהם במלחמות. אלה אין להם שום כשרות והם מועדים לאכול טרף. בבית שלהם אוכלים טרף, הכלים טרפים. איך אפשר לאכול מהאוכל שלהם? חביבי, אפשר לתת לך עצה? אתה רואה כאן את הרב הצדיק הזה? אתה מכיר אותו? הוא עושה פה שיעורי תורה, אתה חייב להתחיל לבוא יום יום. דברים האלה לומדים בשיעורי תורה, בבתי כנסת ובישיבות, כל יום, שעה שעה, יש לך ילקוט יוסף, יש לך כל מיני ספרים, מה שלומדים כאן, ובשיעור צריכים ללמוד את הדברים האלה, כי עד עכשיו אתה מתכוון לטוב ועושה רע. בלי לדעת, אין עם הארץ חסיד, תלמד, לא תלמד, כל דקה, אף על פי שכוונותיך טובות, אתה עובר עבירות. כבר אמר איזה חכם, הדרך אל הגיהנום רצופה במחשבות טובות. הבנת? אדם שהוא בדרך לגיהנום, הוא כל הזמן רצה לעשות דברים טובים, אבל מה עשה? הוא לא מלומד, אז הוא רק עשה עבירות. הוא חושב שזה מצוות. למשל, אדם שמרחם על פלסטיני רוצח, מביא אותו לבית חולים בישראל ונותן לו אוכל, יש שוטה יותר ממנו, שמראה לרוצחים שלנו, לסונים שלנו, שאנחנו עם שוטה. מאכילים את אלה שאומרים לנו בפנים שרוצים לשחוט אותנו. הבנת? אז מה הם יגידו? היהודים האלה דפקטים, אין להם שכל. מה? תראה, אנחנו רוצחים אותם והם נותנים לנו טיפול רפואי. ומשלמים גם על זה. ומראים לך תמונה של המחבל בן 13, איך האחות היהודיה מגישה לו עכשיו מילקי. חצי מהילדים בארץ לא יכולים ההורים שלהם להרשות לעצמם מילקי עם קצפת. ואחמד הרוצח שדקר יהודי עכשיו מביאים לו מילקי עם חביתה. הבנת מה קורה פה? אז הגמרא כבר אמרה, כל המרחם על אכזרים, זה אדם שהוא טיפש, בסוף על אלה שמגיע להם שירחמו עליהם הוא לא מרחם. הבנתם? בכל אופן, טוב רבותיי, אנחנו צריכים לפעול להרבית לפני שחצות הלילה. ואני מודה קודם כל הרב היקר, הרב רביד נגר, שעושה כאן עבודת קודש שאי אפשר לתאר במילים. אני מודה לתואר היקר. ברכה לאישה, לילדה קלה. תכף נעשה ברכה לכולם, ברכה לתואר היקר. אם אני לא אשתדל בעדו זה גזר דין מוות. הוא מוכן למות ולא לומר שקר. אדם כזה יעשה את מה שאתם טוענים, מיד המשפט קיבל תפנית, ביטלו נגדו את כל הראיות. זה מעשים שקרו במציאות. לכן התחלתי באמת, חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. אדם צריך להתחיל לעשות תרגילים, לא רק במכון כושר. שם צריכים להיזהר מאוד, אם יש שם בחורות אסור לדרוך שם, זה בדיוק כמו חוף הים. מי שהולך למכון כושר ויש שם בחורות מתאמנות והוא צריך לעבור דרכם, אפילו מבט של אלפית השנייה להסתכל עליהם בזמן שהוא עובר, אסור להיכנס לשם. שלא לדבר על חוף הים, זה יעריק ולא יעבור. כל אדם צריך לשמור על העיניים שלו כמו מאש. תחשוב שאם תפתח את העיניים במקום לא צנוע ישרפו לך את האישונים. ככה אתה צריך. אם יש לך משקפיים ואתה לא רואה טוב,
תקופת הקיץ שאנשים מסתובבים פה השם מרחם כמו בהמות, תוציא את המשקפיים, אל תשים משקפיים ברחוב. עדיף שיראה מסך מטושטש, שלא תתביית על גופות לא צנועים. פה בארץ כמעט כל הזמן חם, לי לפחות. באמריקה לפחות יש 6 חודשים חורף, אז הפרוצים והפרוצות מתלבשים במילים ארוכים, אז לא רואים חוסר צניעות לפחות. אבל פה לפחות 10 חודשים בשנה אנשים מתלבשים לא צנוע. צריך מאוד להיזהר. כל מי שיש לו טלפונים, הוא חייב שיהיה לו טלפונים כשרים, שאין שם תמונות, שיש שם תוכנה שלא נותנת לתמונות להיפתח. אלא אם כן אתה יודע איזה תמונה של איזה רב או איזה דבר תורה, אז אתה יכול ללחוד שיפתח. כן, מכילה. אני חייב להגיד לך משהו, תודה רבה. כן. יש כאן מצלמה, יש כאן צוות צילום שעושים סרט מערוץ 9. הם רצו לעשות סרט ולשתף אותי שאני אדבר על חוף ים, יש איזו בעיה שהבנים רוצים לגשת לחוף הים, אבל יש בעיה, יש פריצות בדרך. חשבו לבנות להם מנהרה, לבנות משהו. אמרתי להם, בעזרת השם תבואו שבוע הבא, נזכיר דברים בנושא. אמרו לי, אנחנו רוצים לבוא השבוע. אמרתי, אני מבקש מחילה, השבוע אני לא מדבר על חוף ים, יש כאן רב, קוראים לו הרב יוסף מזרחי. הוא ידבר על מה שהוא רוצה לדבר, אני לא אגיד על מה לדבר. הם יעמידו מצלמה, זה הצלם שלהם, יש פה צוות צילום שלהם, הם אמרו להביא לנו את הציוד. הרב עכשיו התחיל לדבר על חוף ים בשיא החורף, ועכשיו אני קולט את כל צוות הצילום אומר, השתבח שמו לרד. זה עשייתא דשמיא שלכם, כבוד הרב, אשריכם. מלאכת צדיקים נעשית בידי אחרים. טוב, יפה מאוד. גם כשאחד הדברים להיות דרשן, צריך סייעתא דשמיא להגיד את מה שהקהל צריך לשמוע. זה אחד הדברים החשובים, וזה ברוך השם, השם נותן. טוב, זמננו אוזל, אנחנו עומדים לסיים את ההקדמה. לא להיבהל. טוב, באמת, אז התחלנו לומר, חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת, אדם צריך להתאמן כל הזמן איך לדבר אמת. יש הרבה שקרים קטנים ולבנים שאדם אומר שהם לא מועילים לי בכלום, לא מועילים לו בכלום. סתם, תוך כדי הדיבור, הכניס איזה צ'יזבט או שתיים. מה הוא הרוויח מזה? כלום. קודם כל מיד את השקרים האלה לחתוך, זה לא צריך, זה אפילו אין פה קושי, מה אתה מרוויח מזה? עכשיו עוברים לשקרים שכביכול נראה לך שאתה מרוויח מהם. רימית את הבוס, קיבלת יום חופש, רימית את אשתך, עבדת על השכן, תחמנת את הרב, זה נראה לך שאתה מרוויח משהו מזה. כי השטן רוצה לראות, רוצה להראות לך, אתה רואה, משתדל להיות שקרן, תראה. אבל אותו שטן יבוא עם כזו סכין מאחורה, יכניס לך אותה מאחורה ויסובב את זה שנה שלמה. מה אתה חושב, פרייר? קודם כל הוא נותן לך סוכריה, ועוד כמה דקות הרעל יתחיל לעבוד. בדקות הראשונות הסוכריה טעימה מאוד. עוד שעה, שעתיים, תראה מה יקרה. אי אפשר להרוויח כלום משקרים חוץ משקר לשם שלום, שזה היתר היחיד בתורה, כדי לא לסכסך בין אנשים, מותר לשנות מן האמת. רק שחייבים, לא סתם. שאתה יודע, אם תגיד את האמת, יהיה ריב בין יהודים, בין בעל לאשתו וכו' וכו', אז מותר קצת לשנות. ולהשתדל כמה שפחות לשנות. גם בזה, גם שאדם נאלץ משהו שהוא נגד הדין לעשות, ביתר, הוא צריך להיות עצוב מאוד, לא לשמוח שנאלץ לשקר. הרב שלמה זלמן אוירבך זצ"ל אמר לאחד התלמידים שלו, יש איזה זקן שהיה בבית חולים
והבית חולים זרק אותו היום, אמר אין לך, אין לנו מה לעשות בשבילך, אתה סתם זקן, מה, נטפל בך, זה לא בית אבות פה. הוציאו אותו לרחוב ועכשיו יהיה שלושה ימים קרח המזג אוויר, חורף, קור, בירושלים. אמר לו לתלמיד, אתה בעל קשרים ובעל כושר דיבור, אני סומך עליך שתמצא איך להחזיר את הזקן לבית החולים לפחות לעוד שלושה ימים. כעבור שעתיים הבחור הזה חוזר לרב, השתבח שמו, איזה יופי. מה? תכמן את הבית חולים שיקחו את הזקן חזרה. קבלה טובה הייתה לו, בא לעשות מצווה לו, רחם על המסכן הזה שיקפה בקור. אומר לו הרב שלמה זלמן אוירבך זצ"ל, שהיה פה קדוש וטהור, שלא יכול היה אפילו אם ירצה להוציא שקר לא יכול. יש כאלה אנשים, בעד כסף לא יכולים, בעד איומים, תרביץ להם מכות, לא יכולים להוציא שקר. ואם תשים להם אקדח על הראש והם יאלצו לשקר, הפרצוף שלהם יהפך לאדום כמו עגבנייה. ויגמגמו, לא יצא השקר חלק. ואחרי זה גם הם יסבלו לעוד חודשיים. למה? שיצא להם מהפה מילה לא אמת. יש כאלה אנשים. שומעים? אומר לו רב שלמה זלמן אוירבך, טוב, זה שנאלצת להגיד משהו שאינו אמת כדי להחזיר את הזקן לבית החולים שלא ימות מהקור, אז זה מובן, אבל למה אתה כל כך שמח? אומר לו הבחור, מה כבוד הרב, אני שמח שהזקן לא יושן ברחוב וקופה. אומר לו, אבל איך אתה יכול להיות שמח שנאלצת להגיד שקר? איך? יהודי עם יראת שמיים, הוא אומר שקר, הוא לא יכול להירדם יותר. רב יעקב קמינצקי, הוא היה הרב של הרב שלי באמריקה, הרב ברקוביץ', רב זליג, הוא אמר לי פעם שהוא ראה את הרב יעקב קמינצקי זצ"ל, שחי עד גיל 97 ועד יומו האחרון המוח שלו עבד חריף כמו ילד בן 16, לא דעכה, לא עינו ולא לכו ולא מוחו. כל כך הוא היה איש אמת, שהוא אמר לו, הרב זליג אמר לו, כבוד הרב, אני שמתי לב שבסעודה שלישית בישיבה הרב אף פעם לא אוכל את הגפילטה פיש, יש בעיה בכשרות? אומר לו, חס ושלום, כשרות מעולה. אז למה הרב לא? הרב לא אוהב דגים? אומר, אוהב מאוד דגים. אז מה, למה לא אוכל? אומר לו, כשהייתי בן 18 ברוסיה שם, הזמינו אותי בליל שבת לבית של איזו אישה, והיא הגישה דגים, והדג היה נורא, טעם נוראי. איך שנגסתי מהדג, כמעט היכיתי. ירקתי את מה שאכלתי למפית, ופתאום האישה יצאה ואמרה, ינקלה, אתה לא אוהב את הדג שלי? מה אני אענה לה? אבייש אותה? יצא לי מהפה, אני לא אוהב דגים, לא אוכל דגים בכלל, כדי שלא יהיה בושות, לא לבייש אותה ליד האורחים. אחרי זה שבאתי לאכול דג, נזכרתי שאמרתי את זה. איך אני עכשיו אוכל דג? זה יהפך לשקר. ומגיל 18 לא אכלתי מעולם יותר דג, כדי שלא יהיה שקר. זה יהודי, הבנתם? אם כולנו היינו ככה, גם הגויים הכי אנטישמים והכי רוצחים בעולם לא היו נוגעים בנו ולא מדברים, היו מתביישים, היו אומרים, איך ניגע באנשים האלה, איך? כיוון שאנחנו לא ככה, הם כולם כלי בידו של השטן, נו מה? מגלגלים חובה על ידי חייו. משתמש בך השטן לעשות רע לאנשים, לבייש אותם, לרמוס אותם, לרצוח אותם, להרביץ להם. זה לא סימן טוב, תתעורר, טיפש. מה, אתה לא יודע שאתה נהפכת לכלי ביד המשחית? אתה צריך לפקוט לקדוש ברוך הוא, בבקשה תשתמש בי רק לדברים טובים, לא טובים ורעים. טובים ורעים לא טוב לי, רק טובים. שאני לא אגרום שחס וחלילה אחד יאבד את העולם הבא בגללי, שאני לא אגרום שאחד יהיה עצוב בגללי, שאני לא אגרום שאחד יתבייש בגללי, שאני לא אגרום שאחד יפסיד את השידוך שלו בגללי, גם אם מגיע לו. ודאי מדובר על אחד שמגיע לו. אבל למה אני נבחרתי לתפקיד? מה זה כבוד? זה לא כבוד. תן לי, עדיף להציל חיים מאשר להרוס חיים. מה, אני רוצה להיות התליין? בערב הסעודית,
פרסמו שדרושים 10 תליינים, מדינה של ערבים. אני לא צריך להגיד לכם בעניין של הוצאה להורג על מה מדובר פה. והציעו משכורת פי 10 מהשכר הממוצע בערב הסעודית, פי 10. אם בן אדם מרוויח $2,000 פועל, נותנים לו עכשיו $20,000 להיות תליין, ולא הופיעו אנשים. וזה ערבים, שלפעמים הורגים בחינם בשביל הכיף, סתם משעמם להם. אף אחד לא בא להיות תליין. אנחנו נתנדב להיות תליינים של יהודים? אדם צריך לפחד מזה. אז דבר ראשון שסיכמנו, אמת זה דבר חשוב וקריטי. כמה שאתה משקר יותר, אתה מתרחק יותר מהשם. יש מסכים בינך לבין השם, ואתה לא רואה את הקדושה, ואתה לא רואה ברכה בעמלך, בגלל שכל כולך זה שקר. אני עוד 20 דקות אצלך, מגיע אחרי שעתיים, זה שקר. אני אשתדל בלי נדר. כבר שאמר בלי נדר, הוא יודע שאין לו בכלל שום כוונה להשתדל, שקר. אני אדבר איתו בשבילך, שקר. לא התכוונת בכלל. אם היו מחברים לנו מכונת אמת עם רמקול, וכל פעם שהיינו משקרים זה היה צורח, שקרן! לא היה אחד שנרדם פה בלילות מהצעקות. שומעים? לכן אדם צריך מאוד מאוד להידבק באמת. אתה אומר משהו, קודם כל אסור לדבר על אף אחד. לא כדאי לדבר על אף אחד, זה דבר ראשון. גם לא כדאי להגיב באינטרנט בכלל. אני אגיד לכם למה. לפעמים אתה מגיב נגד מישהו שלשיטתך הוא לא בסדר. עכשיו אתה מגיב נגדו, מה יקרה אם עוד חודש הוא יחזור בתשובה ויתחרט? ויחזיר את הגזלה, או שיעשה שלום עם אחד שהוא במחלוקת איתו. התגובה שלך תעמוד שם לעוד 20 שנה, ותעשה לאותו אחד שעשה תשובה עוול. 20 שנה תמשיך לרצוח אותו, והוא בכלל כבר השלים עם ההוא, והחזיר את הגזל, והתחנן להשם שימחל לו. אבל התגובה שלך ממשיכה לעשות לו נזק. איבדת את העולם הבא שלך. תגובה אחת באינטרנט, אין שום ספק שיכולה לגרום לאדם לאבד את כל העולם הבא שלו. אין שום ספק. במיוחד אם זה נגד אדם שיש לו קצת זכויות או הרבה זכויות, אז אתה בכלל אבוד. כי עכשיו הזעם עליך בשמיים הוא אין סופי. מה אתה מדבר? שתוק. מה אתה? מה אתה שופט בבית דין של מעלה? מה אתה עכשיו נבחר הציבור? כואב לך בלב? תדפוק את הראש בקיר. תדבר עם אשתך שיחות נפש לפני שנרדמים. כואב לי, מכאיב לי, תוציא את זה. מה אתה מוציא את זה בפומבי? מה אתה מתקשר לדבר על זה ברדיו? מה עכשיו זכות הציבור לדעת? מה זה השטויות האלה? נפגשתי פה עם החבר כנסת זוהר. כאילו, מה זה השטות הזאת, זכות הציבור לדעת? מה זה פה רוצחים פה אנשים עוד לפני שהגישו נגדם כתב אישום? מיד צריכים לשנות את זה. שבוע לפני כמה ימים נפגשנו. וגם עכשיו עבר חוק של שבת. סוף סוף יש פה כמה חברי כנסת במדינה הזאת עם שכל. שמתחילים לחשוב כמו שהתורה אומרת לחשוב. עשה חוק שאסור לעשות עסקים בשבת. ומי שעושה עסק והשכן שלו סוגר, זה שסגר יכול לתבוע את המתחרה על נזק. גרמת לי נזקים בזה שאתה פותח בשבת. קליינטים שהיו צריכים לבוא אליי, היום אני אנוס לסגור, ואתה כן פותח, הם באו אליך, גזלת לי אותם, תשלם פיצויים, אז אף אחד לא יפתח. אז הנה לך יופי של תרגיל, כי החוק במדינה זה שגם ככה אסור לפתוח עסקים, אבל לאף אחד לא אכפת פה מהחוק, כי הערב רב שולט פה בארץ. הבנתם? אז אמרתי לו, אם אתה כבר על הגל, תכניס את החוק הזה, זה החוק החדש. מה הוא? בעזרת השם שזה יעבור. אי אפשר לא למשטרה ולא לתקשורת ולא אף אחד לא להזכיר שם של חשוד באף עבירה עד שיגישו נגדו כתב אישום. אני אמרתי עד שירשיעו אותו בדין. הוא אמר לי זה לא יעבור. תקשורת פה יש להם הרבה כוח, הם ילחמו חזק. אבל כיוון שיש פה רק 2% מהנאשמים שיוצאים זכאים, 98% מורשעים, אז במילה אין נפקמינה, זה כבר כמעט אותו דבר.
צריכים לשאוף שעד שהמשטרה הגישה נגדו תביעה, עד אז אף בן אדם, אפילו השכן שלו, לא ידע שהוא חשוד. כי הרבה פעמים בסופו של דבר המשטרה רואה שאין כלום, סתם מישהו העליל עליו עלילה, אבל בינתיים כבר רצחו אותו, שפכו את דמו בכל העיר. מה אתה מדבר? מה הולך פה בטלוויזיה? מראים תמונות שהוא עם אזיקים, הילדים שלו מסכנים, יושבים בבית בוכים, אשתו מורטת צערות, ההורים שלו מתו משברון לב. מה אתה מראה? מה אתה מראה? אתה יודע בוודאות שזה פושע לו? דרך אגב, רק שיהיה לכם ברור, על פי חוקי התורה, גם אחרי שהוא הורשע, אסור להראות אותו. ואסור לדבר עליו. לשון הרע זה שאומרים את האמת. אסור לדבר על אף בן אדם. מה אתה אומר על אברה? אם מישהו בא ואומר לך, הבת שלי רוצה להתחתן איתו, זה סיפור אחר. אם מישהו בא ואומר לך, אני עומד לתת לו כך וכך כסף, אתה יודע שהוא גנב ורמאי, אז אתה מחויב מהתורה, לא תעמוד על דם רעך. וסתם לעשות רע לאנשים בתור נקמה. דבר נוסף שדיברנו זה קינה. אמת, סיימנו. קינה. מה זה קינה? קינה נובעת שמישהו מצליח יותר ממך. עבר אותך. אם אתה אוהב השם ירא שמיים, במקום להיות עצוב, אתה חייב להיות שמח. זה מבחן האמונה פה. השתבח שמו, אני כבר לא חייל כמו שהייתי פעם. הייתי יותר צעיר, הייתי יותר אמיץ, הרגליים שלי היו קלות כאיילה, נער הייתי גם זקנתי, אז עכשיו אני כבר בן 40, מילואימניק עם קצת קרס, אני לא בדיוק החייל שהייתי לפני 20 שנה. איזה יופי, הנה המפקד הזה הוא הרבה יותר חזק מני, תנו לו, שיוליכו. זה לטובת הצבא, זה לטובת המפקד. השם שמח, תדבר עליו טוב, תעודד אותו, הוא יכול להיות ילד שלך, עד רבה, תעודד אותו, יופי, תמשיך בדרכן, שמח, מה שאני כבר לא עושה, תעשה אתה. אם אתה אוהב את השם, אתה תעשה משהו שיגרום לקדוש ברוך הוא נזק. איך ייתכן כזה דבר? איך ייתכן כזה דבר שאתה רואה מישהו שעכשיו עומד לעשות משהו שזה רצון השם, כגון להחזיר יהודי בתשובה למשל, ואתה תבוא ותדבר נגדו, ובסוף הוא לא יחזור בתשובה, מיליארד שנה לא תפסיק לקבל עונש על הדבר הזה, מיליארד שנה, עליו, על הנכדים שלו, ועל כל משהו. אם תבאיש את רחוב, עכשיו יהיה פחות תשובה. איך אתה לא פוחד? לכן הבנתם מה אני אומר? כי נעז דבר נורא, להוא יש הרבה כסף, טוב מאוד, ככה השם החליט. ההוא יש לו בגדים יפים, שמח בשבילו, פרגן לו. ההוא יש לו אישה יפהפייה ולך לא כל כך, ככה השם שידך. שופט כל הארץ לא יעשה משפט? הקדוש ברוך הוא לא יודע לזווג זיווגים? מה, אני מוחה נגד השם? אני גר בחירבה והוא גר בארמון. מי אמר שהארמון טוב לו? ראיתם פעם תלמידי חכמים יוצאים מארמונות? מעולם לא. היזהרו בבני עניים שמהם תצא תורה. חכם בן ציון אבא שאול, סיפרו בשמו שהם היו עם הרב עובדיה זצ"ל בישיבה בפורת יוסף. היה יום אחד, שלושה ימים לא היה אוכל, היום היה צום, בארבע חמש בן אדם מתמוטט כבר, כאב ראש, כאב גרון, שלושה ימים לא היה אוכל, כל הכבות בישיבה היו מקרקרות כמו עדר תרנגולים, כולם ככה לומדים ושומעים את הקרקורי בטן. הבנתם? אלה העניים שלא היה מה לאכול ולא היה כסף לאוטובוס, לא סתם נהיו מה שנהיו. אנשים ככל שהם מפונקים, אין להם בכלל קשר עם השם. הפינוק הזה זה סרטן רוחני. בכלל כל המכשירי טלפון האלה שאדם כל שנייה שם, מרים, שנם, מרים, שנם. 99% מהאנשים לא צריכים סמארטפון בעולם. הם בודדים עם האנשים שהם יבואו לרב קניאבסקי או הרב שטיינמן, הם באמת ייתנו להם היתר. בודדים. אולי לזיכוי הרבים, אולי רופא לחיים ומוות. אולי באמת איזה איש עסקים גדול שהוא מחזיק את הישיבות, ובאמת זה עוזר לו להביא הרבה כסף. צריכים לעיין, זה כבר תפקיד של פוסקי הלכה, זה לא שלנו. אבל רוב הנוער, למה צריך סמארטפון? בשביל מה הוא צריך את זה?
חסר מקום לבוא ללמוד תורה. וגם אם כבר יש לו, שיעשה כשר. שלא יהיה לו יצר הרע להיכנס למקומות שאחר כך הוא עבוד כבר. שלא לדבר על פגם הברית, כמו שאמר כאן מישהו, שזה הדבר הבא. פגם הברית זה לא בונה מסכים בינך לבין השם, זה בונה אוטוסטרדות. אתם מכירים את הבטונדות האלה שיש? 7 מטר הבדל כל פעם. לך תחתור את זה עכשיו. גם הברית נורא והיום נוחתת על האדם רוח רעה, כל דבר בחייו נהרס. הרמב״ם כותב רשימה שלמה, הריצים שלו נושרות, כל הזמן בית השכי שלו מסריח, יוצא לו ריח רע מהפה כל הזמן, אומר, אני משתגע, עשיתי טיפול חניכיים, עשיתי ככה, אני מצחצח 3 פעמים ביום, לא נוגע בשום, לא אוכל בצל, וכל הזמן ריח של נבלה מהפה. זה הסיבה, גם הברית. נחלש, עצמות נחלשות, השרירים נחלשים, מקריח. כל הדברים האלה זה פגם הברית, זה הכוח גברה של האדם. למה קוראים לזה כוח גברה? יש הרבה כוחות גברה. דווקא על זה מדברים. מה זה און? חסר אונים שאומרים. און זה כוח. על מה נאמר ביעקב אבינו און? ראובן ראשית אוני. הזרע הראשון שיצא ממנו בגיל 86, שהביא את ראובן לעולם, זאת אומרת הוא ידע לא לבזבז את האון שלו, וככה שלמה המלך כתב גם. בקיצור, פגם הברית נורא והיום, אבל פגם הברית לא מתחיל בעבירה עצמה. זה מתחיל בזה שמסתכלים עם הבנות, יושבים איתם באחד בלילה בקפיטריה או בקיוסק או במסעדה ומתפטפטים על הא ועל דא. מזה מתחיל החורבן. הבנתם? כתוב שבכל המועד הרמב״ם כותב צריך לשים שומרים בפארקים. בפארק שבאים אנשים צריך לעשות פיקניק לכבוד החג, לשים שם משטרה. על מה? לא שלא יגנבו, לא שלא יעשו כל מיני דברים. מה? שלא ידברו הגברים עם אנשים. איזה רווק ורווקה פתחו שיחה ביניהם. לחתוך לך מילון, משה? תחתכי לו מילון, הוא ייתן לך מחמאה, השם ירחם מה יהיה עוד חודש. ועוד שבוע. חייבים לשמור על הצניעות, חייבים, בדור הפרוץ הזה, מי שלא יקפיד על זה הוא אבוד. אנחנו לא חיים בדורות שהיית הולך חודש ברחוב עד שראית פרוצה אחת. נגמרו הימים האלה. אין את זה יותר. בזמן הגמרא שואלים אם אישה בת ישראל צריכה לבקש רשות לחפור בור במבוי, בשכונה, שזה רחבה משותפת לכל השכנים, אם בת ישראל צריכה לבקש מכל השכנים רשות לחפור בור כדי לעשות שם כביסה, להביא מים ולעשות שם כביסה, כי כל דבר שאתה רוצה להשתמש בחצר משותפת צריך רשות השכנים. אומרים החכמים, מה פתאום, תעשי, זה לא גזל, לא צריך רשות. שואלים למה? היעלה על הדעת שבת ישראל תלך לעשות כביסה באגם? שומעים? זאת אומרת, יש אגם נגיד, ששם עוברים כל מיני גויים על סוסים, רשות ערבים, והבת ישראל הזאת, איך הייתה לבושה בת ישראל בזמן הגמרא? כמו אוהל. ראיתם את האוהל? השם שם אוהל בהם. עטף אותה כשבחו באוהל. לא כמו היום, הכל צמוד, הכל קצר, הכל בקושי, בקושי, בגדרי ההלכה אם בכלל. אז עכשיו היא עטופה, מכף רגל ועד ראש, כאילו שעכשיו היא באה והיא קורעת בצניעות כדי לעשות כביסה באגם, ויעבור איזה מוסטפה עם השפן ויסתכל עליה ככה, ואף על פי שהיא מכוסה מכף רגל ועד ראש, ויתכן שהיא גם נשואה, אז גם יש עליה כיסוי ראש על הראש גם, זה לא צנוע. שמספיק שיראה אישה, רק יראה אותה בשיא הצניעות, זה כבר לא צנוע. יעלה על הדעת שנדרוש מבת ישראל ללכת לאגם לעשות כביסה? היא לא צריכה רשות, זה לא גזל. שומעים? זה היה גדרים, העולם אחר היה. אביי עקב אחרי בחור ובחורה שעות, ביטל שיעור תורה לרבים. מה יותר חשוב משיעור תורה לרבים? זיכוי הרבים, באים כל כך הרבה מאות אנשים כמו פה ללמוד תורה. מה עשה אביי? תארו לכם עכשיו שאני הייתי בדרך לפה. גם יד ההשגחה סדרה שהיום ההורים שלי אחרי
47 שנה שחיינו בבת ים, היום עברו לרחובות 300 מטר מפה. היום, ביום שההרצאה הזאת נקבעה, לא ידענו את זה. רואים שהשם מראה לך הכל בהשגחה, חביבי. 10 שניות מפה, דקה, 2 דקות. שומעים? מה רואים מכאן? שהצניעות, הגדרים בצניעות, תארו לכם שעכשיו אני הייתי צריך לבוא למסור כאן שיעור, ונגיד שלא היה רב שיחליף אותי, לא היה רב, מחכים פה מאות אנשים, באו מרחוק וכו', ועכשיו הייתי שומע שאיזה בחור רוצה לתת טרמפ לבחורה, טרמפ, נגיד, אני יודע מה, מרחובות לתל אביב, והייתי שומע את זה עכשיו, והייתי נכנס למכונית ועוקב אחריהם כל הדרך, שבטעות אם הם ייגעו אחד בשני אני אתחיל לצפצף ולצרוח, היי, אש, אש, גילוי עריות, אוי לנו מיום הדין. ומה עם כל הציבור? ישבו שעה, שעתיים, חיכו ולא הופיע, אין שיעור. אז מה היו אומרים עליי היום? קיצוני, דפקט, טיפש, עזב שיעור של 500-600 איש והלך לעקוב אחרי איזה בחור שנתן טרמפ לבחורה. איזה בחור? חרדי! על מי מדובר בשכונה של הבעיה? מי גר שם? איציק משנקין? חרדי וחרדית! היא מבת יעקב והוא מישיבה טובה, הוא נותן לה טרמפ על העגלה עם החמור או מה שנקרא בימינו אוטו. תראו מה זה הגדרים בצניעות, שבטעות לא, אני יודע מה, אפילו ילחץ ליד או משהו בטעות. הרב עקב אחריהם כל הדרך, שמה היא תהיה עבירה ביניהם. מה רואים מכאן? שמי שרוצה להיות אהוב בעיני השם, חייב לשמור על הברית בכל מחיר שהוא. מצד שני, מי שפגם בברית כבר, שזה אחד הבעיות הקשות בדור, אין לו להשתגע בכל מיני תיקונים וכל מיני גלגולי שלג וכל מיני פדיונות וכל מה שמציעים כל מיני מקובלים למיניהם, זה גם לא הדרך. בוודאי ובוודאי לא, לא לאנשים שהם לא יודעים גרם של תורה, עוד לא הספיקו ללמוד לקרוא רש"י אפילו, שתי הלכות בקושי למד, רק לפני יומיים שם כיפה, עוד חודש ישים ציצית, כבר מריצים אותו לכל מיני מקובלים שיעשו לו כל מיני תיקונים ומייאשים אותו, ואתה צריך לעשות ככה 80 וככה תעניות, ואתה צריך לעשות ככה, ואוי לך מיום הדין, משגעים פה את האנשים, זה לא הדרך, זה גם לא אמת. כי הקדוש ברוך הוא דן את הדור לפי רמת הדור, ככה אמר הארי הקדוש לרב חיים ויטל. אומר לו, אתה נשמה מיוחדת. אומר לו, למה דווקא אני? היו לפעלי הרבה יותר גדולים. למה גלגלו את כבודו לעשות אותי התלמיד החשוב בעולם הקבלה, שאני יפיץ את כל תורת הקבלה בעולם? מה אני? מי אני? היו לפעלי הרבה יותר גדולים. מה הוא ענה לו? מעשה אחד קטן בדור הזה, זה כמו הרבה בדור הקודם. יפתח בדורו כשמואל בדורו, רב חיים קניבסקי בדורו כמו שמואל בדורו. אם היה היום שמואל הנביא, מישהו מהחכמים היה לו את האומץ בכלל לבוא ללחוץ לו את היד? אני שואל אתכם, אם היינו יודעים ששמואל הנביא עומד להיכנס פה לחדר, רק מזה ששמענו שזה עומד לקרות היינו מתעלפים. ואני לא יודע, אני הייתי מתבייש להיכנס ללחוץ לו את היד, הייתי בורח. מספיק שירד כל החיים שלך ככה ברוח הקודש, כבר בושה לא להיכנס. לסטייפלר פחדו להיכנס. האבא של רב חיים קניבסקי, החביאו את המצח עם הכובעים, התלמידים. הוא היה רואה במצח שלך את כל העבירות שלך. הוא היה לפעמים צועק גם, תקיף. צא מפה, תמה, היה צועק. קרו מקרים כאלה. היה לו רוח הקודש. אני פעם אחת ראיתי בחיים שלי רוח הקודש, פעם אחת בלבד ראיתי בעיניי, שמעתי אלפי פעמים. הספרים מלאים בסיפורים על חכמים שהיה להם רוח הקודש. אבל אני פעם אחת ראיתי בעיניי את רוח הקודש. מזל, כי היצר הרע לא היה עוזב אותי עד יום מותי, אם יש כזה דבר. אף פעם שכתוב אלפי פעמים בספרים, ככה אנחנו חינכו אותנו לצערנו הרב, קשה להתנתק מזה. ראית בעיניים? ראית 1,000,000%? מישהו חזר משם?
פעם אחת ראיתי בעיניים, השתבח שמו, זה קיים. שהאדם יש לו רוח הקודש, רואה אדם ויודע עליו דברים. מתי זה היה? או שלא כדאי לספר את זה. כדאי לספר. לפני, כשהייתי בן 25, אז התחלתי לחזור בתשובה, בגיל 25. לפני 22 שנה, זכה למצוות. ואז הייתי לבוש בג'ינס, בלי חורים, כמו שלובשים היום. לא היה. לא היה עדיין חורים, לצערי הרב. אולי אם היה לי חורים בג'ינס, הייתי חוזר לתשובה הרבה יותר מהר. הייתי אומר, אני לבוש כמו הומלס, לא נעים. לפחות הדתיים מתלבשים אלגנט. בקיצור, אמר לי איזה רב, הבן שלי עומד להניח תפילין בפעם הראשונה בעוד כמה ימים. אתה יכול לקחת אותנו ללקווד, ממונסי ללקווד, שעה וחצי, שעתיים נסיעה. ומי הרב? המשגיח לשעבר של ישיבת לקווד, הרב נתן ווכטפולגל, זכר צדיק לברכה. היה בעזבות בן מאה אז, שבאנו אליו. ישיש, ישיש, ישיש. בסגנון של רב שטיינמן. אמר לי, אני רוצה שתביא את המצלמת וידאו שלך ותצלם מבחוץ שאיך הוא שם את התפילין בפעם הראשונה לבן שלי. אמרתי, בסדר. זה לי לבוש חולצה, אני יודע, לא יודע, ירוקה, כחולה, לא יודע איזה חולצה הייתי לובש. וג'ינס, ולא צריך לספר לכם איזה בלורית היה לי אז מפאת כבודכם. ואני עומד בחוץ עם איזה אשכנזי אחד רב מלקווד. והוא כמובן דובר יידיש, אני לא מבין יידיש, אני עומד בחוץ ואני מצלם לאט לאט, הרב הישיש, עד שמזיז את היד, עשה ככה עוד אחד ועוד אחד, כל זה לקח כמה דקות, צילמתי. פתאום, עכשיו הרב, אבא של הילד אמר לי, אל תיכנס עם המצלמה יותר מדי בפנים. למה? הם לא אוהבים שמצלמים אותם, הצדיקים הגדולים, לא אוהבים שדוחפים להם מצלמה בפנים. תעמוד בחוץ, מבחוץ תכוון. אמרתי, בסדר, אמרתי בחוץ. פתאום, אני רואה, הוא מסתכל עליי. הוא אומר לו, שם מה עושה לו ככה, עם האצבע עליי, מצביע עליי, אני מסתכל, אני אומר, עליי או עליו? אני עומד עם, עם הרב והוא מלקווד בחוץ. אז הוא ככה, זה, אז הוא נכנס, זה שעמד לידי, נכנס. דיבר איתו כמה מילים ביידיש. פתאום הוא יוצא החוצה אליי. אמרתי, בטח הוא אמר לו, תגיד לו שיקבל את המצלמה. חשבתי ככה. אמרתי לו, מה, מפריע לו? הוא רוצה שאני אכבה את המצלמה? הוא אומר, לא, לא, הוא לא דיבר על המצלמה. אמרתי לו, אז מה? הוא אומר שאתה תעשה מהפכה בכל העולם ותחזיר לקדוש ברוך הוא הרבה אלפים של אנשים בתשובה. והייתי לבוש בג'ינס עם חולצה ירוקה או כחולה עם בלורית. חילוני גמור נראה. ממש ככה, בקושי כיפה היה לי. אמרתי לו, ככה הוא אמר? הוא אומר, כן, והוא בפנים בכלל, מסתכל על המייל, היית בא, כובע, זקן, יודע, נראה כבר, שמע, לא. בכלל לא היה שום צד לזה. זה דוגמה שראינו בעיניים של אדם יכול להיות רוח הקודש, מסתכל על מישהו ורואה עליו דברים, איך תדע, איך עושים את זה, זה קדושה משמיים. אבל למשל, הרב בן ציון אבא שאול, יש עליו מאות סיפורים, שהיה לו רוח הקודש מדהימה, הוא היה אומר לאנשים דברים מסוימים. והכל היה מתקיים, ובאיזה צורה. ועכשיו אני אסביר לכם מה הנקודה. איך יודעים שלאדם יש רוח הקודש בוודאי? שמעו טוב. במקרה שלי, מה שהרב ההוא אמר, נגיד שלא היה מתקיים, זה לא ביג דיל, זה לא קרה, לא נגרם שום נזק בעולם. הוא אמר משהו, לא התקיים. לא ביג דיל. אבל אני אתן לכם מעשה שזה עניינים של חיים ומוות. אם אין לך רוח הקודש, אז אתה רוצח, אחד מהשתיים. כמו המעשה המפורסם שנהג אוטובוס בירושלים, חילוני, נסע באוטובוס וילדה קטנה קפצה לכביש, והנהג פגע בה והרג אותה במקום. ועוד האימא של הילדה יושבת ליד הנהג שורה ראשונה, וראתה את הילדה שלקחה נהרגת. והנהג התחיל לצרוח ובוכה וכו'. מה זה? סיסטריה באוטובוס בירושלים. ואמרה לו האמא לנהג אחרי שנרגעו קצת, מהירים אותו, הוא מתעלף. אומרת לו, לקחת נשמה, תחזיר נשמה. אז הוא אמר לנהג, הוא לא הבין, הוא אומר לה, איך אני יכול להחזיר נשמה? אני הלוואי, הייתי מוכן ללכת כפרה עליה. אז היא אמרה, לא, לא, זו הייתה ילדה צדקת, קטנה.
עכשיו לקדוש ברוך הוא יש נשמה אחת פחות צדקת בעולם, תחזור אתה בתשובה שיהיה אותו דבר כמו שהיה. תחזור בתשובה. עכשיו הוא היה בכזה צער, מיד הסכים. אמר בסדר, את צודקת, אני אחזור בתשובה. ובאמת קיים, התחיל לחזור בתשובה, בינתיים פיתרו אותו מהחברת אוטובוסים, הרסת לנו ילדה, אבל ביטוחים עכשיו, תביעות, לא. אז אב, מאז מסכן לא הולך לו בכלום. מכות, איסורים, בא לחכם לנציון אבא שאול זצ"ל. אומר לו, כבוד הרב, מאז חזרתי בתשובה, מאז המעשה ההוא, אני סובל בלי סוף. עכשיו הרב בן ציון ידע שזה הריגה בשוגג. מה זה הריגה בזמנם היה? עיר מקלט. מה זה עיר מקלט? גלות. אמר לו, אתה צריך לעזוב את ארץ הקודש ולצאת לגלות. וכל שבוע תחליף מקום. תהיה בשבוע, תעבור למקום אחד, אל תשאר להתמקם במקום אחד. ביום שיגמרו לך איסורים, יכירו לך אישה, תתארס, תבוא לארץ, תתחתן, תקים בית, ואז כל האבון הזה נמחן לך, והכל יהיה בסדר. אז אני אמרתי פעם, יש כאן שתי אפשרויות, או שהוא בעל רוח הקודש והוא רואה מה הולך להיות, או חס ושלום רוצח. מה, הוא שולח אותו עכשיו, עזוב את הבית, לך, תנדוד בעולם, מי יודע מה יקרה איתו, מה? זה נגד הדין. אלא רואים פשוט שהיה הכל מונח אצלו, ולא רק זה, אני הדוד שלי עליו השלום בא אליו פעם, אמר לו, כבוד הרב, אני עומד לגמור לעבוד באמקור, אמקור של המקררים, 40 שנה עבדתי שם, אני עומד לקבל פנסיה, חזרנו בתשובה, תענה לי בבקשה כבודו, לקנות בית בכסף הזה ברמלה, או לקנות בית בירושלים ולקחת חצי משכנתה, חצי בית, ירושלים עולה כפול. אומר לו, כשתקבל את הכסף ביד, תחזור אליי ותשאל שוב את השאלה. עכשיו, הדוד שלי הזה היה מפולפל, היה לו פה, והיה תמיד שואל שאלות קשות, מקשה קושיות. אפילו על חכם עובדיה הוא פעם מקשה קושיות. עד שהרב עובדיה אמר לו, שב בשקט, חצוף! מה אתה שואל על הבחירות? הוא שאל שאלות טובות. אבל מה אתה נהיה לנו עכשיו חכמולוג? גם שאלות טובות צריך לדעת מתי לשאול. לא שואלים ליד בורים ועמי הארצות שאלות להרוס לדרשן את כל הדרשה. אין מקשים על הדרשן כתוב. אף על פי שבגמרא יש את כל הקושיות. ביהדות שואלים בלי סוף. לכל שאלה יש גם את הזמן שלה. מה, אתה רוצה להיות בווידאו? מה הפשט פה? שקט. הרבה פעמים באים אליי אנשים, כבוד הרב, יש לי שאלה, לא רציתי לשאול אותה ליד כולם. אומר לו, אשריך כל הכבוד. זה מראה שאתה בן אדם עם סכר על הכתפיים. אבל יש כאלה שוטים. מה כמו נער חושב על... את מי זה מעניין עכשיו? סתם אתה רוצה לגרום חיכוכים? אנשים מחפשים אש. אש! סתם! משעמם, מתוך הרקנות. בקיצור, הדוד שלי הזה, עליו השלום, אמר לו לרב בן ציון, מה? כבודו רואה שאני אולי לא אקבל את הפיצויים? נבהל. אומר לו, לא. כשתקבל את הכסף, תחזור, תשאל אותי שוב את השאלה. אז מה הוא אמר לו? אומר לו, מה נפקמינה אם אני שואל את השאלה עכשיו או אני אשאל עוד חודש? זה הרי אותה שאלה. רמלה, בלי משכנתה, ירושלים עם משכנתה. מה ישתנה בעוד חודש? מה, ירושלים תהפוך לרמלה? מה, כלומר, מה ישתנה? מה הוא ענה לו? מה הוא ענה לו? אמר לו, עכשיו זה לא להלכה, אז לא מרים לי את התשובה משמיים. שמעתם? כי זה לא להלכה. רק שזה להלכה, אז השם מראה לי מה לפסוק. ופעם אחת נכנסה אישה, ואני הבן דודה שלי, התלמיד מובהק שלו הרבה שנים, צמוד אליו יום יום. נכנסה איזו אישה שצריכה לעשות ניתוח, חיים ומוות. מגילה, סליחה שאני מופיע. סוזוקי בלנו לבנה מספר 732-4919 חוסמת. תודה. סוזוקי לבנה. יש עוד סוזוקי בעולם? בקיצור, נכנסה אישה, אמרה לו, כבוד הרב, ניתוח.
אומרים לא לעשות, סכנת חיים, עדיף להישאר לסבול כל החיים. הוא הוריד את הראש על השולחן, 5 דקות הראש על השולחן. אחרי 5 דקות הוא הרים את הראש, אמר לה, תעשי את הניתוח והכל יהיה בסדר. ונתן לה ברכה והלכה. שאל אותי הבן דודה, שאל אותו הבן דודה שלי, כבוד הרב, פוסק מרוח הקודש? מותר לפסוק על פי רוח הקודש? צריך לפסוק לפי הדין, לא? לא בשמיים היא. נהיה לו פרצוף רציני, הוא אמר לו, חס ושלום, עברתי עכשיו על כל דברי הש"ס והפוסקים בסוגיה הזאת. וזה מה שיצא לי להלכה, 5 דקות בראש, ראש על השולחן, ככה הוריד את המצח על השולחן, 5 דקות, תראו מה זה. אנחנו היינו צריכים להוריד את הראש על השולחן 500 שנה. ומה היינו בסוף אומרים? הפוך. למה? אין, זה לא אותו דבר חכם לקוי לחכם השלם. שאלו את הרב עזרא עטייה, מה ההבדל בין חכם גדול לחכם שלם, מושלם, על כל רבדי התורה? אמר לו, זה כמו להשוות בן אדם לקוף. שמעתם כזה דבר? מבחינת ההשוואה, הלוואי עלינו להיות כאלה קופים, כן? שנהיה חכם, לא שלם, גם הלוואי, נזכה להיות חכם. מה שכתוב בגמרא, תלמיד חכם, על מי דיברו? על אחד שהיה תלמיד חכם לפני 2,000 שנה, שאת כל החומה שהוא יודע בעל פה ישר והפוך, בלי שאלה בכלל, ואת הנביאים, ואת הכתובים, ואת כל הגמרות, ואת כל הסוגיות, ואת כל השולחן ערוך, וכל הספקות, וכל המדרשים, וכל הקבלה. כמה כאלה יש, אם בכלל, אם היו בכלל, כמה? ועליו אומרים שהוא תלמיד חכם, ועליו אמרו שיש מציאות, עם כל גדלותו בתורה, שיהיו לו מידות רעות. ומה אמרו? אם יש לו מידות רעות, חתול מת בשוק עדיף עליו. נבלה שרוכה בשוק. מכאן מה רואים? מה שהגאון מווילנה אומר. אדם שבא לעולם ולא עבד על המידות שלו, לא נגע בכלל בתכלית שלו. כלום. סתם חי סתם. תעבוד על הקינה, תעבוד על השקר, תעבוד על מידת האמת. ומה עוד מרחיק כדה? אמרנו, קינה, אמרנו אמת, אמרנו פגם הברית. מה עוד מרחיק את האדם מהקדוש ברוך הוא? גורם מחיצות בינו לבינו. מה? כעס. מידת הכעס. חוסר סבלנות, עצבים, לחץ, צעקות, פרצופים, קריזות, אימפולסיביות, חוסר שקט נפש. כל זה יוצא מכעס. כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, לא סתם נאמר. כל אדם שיש בו נבואה ונכנס בו כעס, מה זה גורם? נכנס בו כעס, מה זה גורם? מיד מסתלקת ממנו הנבואה. עכשיו אתה נביא, מרים לך נבואה מה עומד להיות. אתה עומד עכשיו ללכת אל העם ולדרוש, לספר להם על הנבואה שהשם נתן לך. באמצע מישהו בא ויצבן אותך, פתאום הלך, הסרט נקטע באמצע, אומר לך, ארור, רגע, מה קרה? באמצע המתח כבר ראית את גוג ומגוג, ראית כבר את החמור על הר הזיתים, כבר עמדת לראות, אתה כבר רואה את הרגליים של המשיח ואת הגלימה, התמונה עולה, באת כבר לראות מי זה. הופ, ארור, מישהו הצבן אותך, באותה שנייה נתת מכה בשולחן, הלכה לך הנבואה. עכשיו תחזור הנבואה? לא. משה רבנו כעס, אמר לעם ישראל, שימון המורים, השם כעס עליו. מה זה מורים? מורדים, חצופים. הרי כתוב עם נבל ולא חכם. יש הרבה פסוקים שמשה דיבר, לא רק זה. אבל פה הוא דיבר ממש בכעס. ולפני שמסיימים,
כתוב בספר דברים, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. דרך נוספת שמרחיקה את האדם מהדבקות בהשם זה עצבות. אדם שהוא עצוב מטבעו, כל דבר מלחיץ אותו, כל דבר הוא בדיכאון. כל דבר הוא לוקח יותר מדי ללב, שזה גם כן נובע מחוסר אמונה, חוסר ביטחון. וברגע שאדם עצוב, גם כן מסתלקת ממנו השכינה. אם היית עכשיו ברוח הקודש והשכינה הייתה דבוקה בך, נכנסת למראה שחורה, הלך לך כל הסייעתא דשמיא שהייתה לך. למה? כי אסור לעבוד את השם מתוך עצבות, אלא אך ורק מתוך שמחה. אז לפעמים אדם אומר, תראה, זה לא תלוי בי, אני מאוד רוצה להיות שמח, אבל אין מה לעשות, יש דברים בחיים שלי שגורמים לי להיות עצוב. אז קודם כל כן יש מה לעשות, יש הרבה מה לעשות. קודם כל לעבוד על רמת האמונה והביטחון באופן תדיר, יום יום, שעה שעה, כל הזמן ללמוד אמונה וביטחון, כל הזמן, כי מזה תנצל מכל שאר הדברים, מכעס, מעצבות, כל הדברים האחרים. וזה מדרגה שהיא נדרשת לא רק מרבנים, מהיהודי הכי פשוט, הירקן בשוק שלא גמר 8 שנות לימוד, אבל הוא שומר מצוות, הקדוש ברוך הוא מקפיד עליו שהוא לא בוטח בו. לא רק מי שגאון בתורה צריך שיהיה לו אמונה, אפילו האדם הכי הכי נמוך מבחינה שכלית חייב כל הזמן לפתוח בהשם ולא לדאוג. זה נגד החוק לדאוג על העתיד, נגד החוק. מדרגה גבוהה היא שהאדם ייזהר לא לעשות חס ושלום להחטיא את הרבים, אלא ההפך, לזכות את הרבים, להביא צעירים לשיעורים. אבל זה לא רק התפקיד של הרב והעוזרים שלו וכו', גם מי שכבר בא לשיעור צריך להביא איתו עוד אחד שניים באוטו, בוא בוא כדאי לך, בוא אני אחראי, תראה איזה יופי, בוא בוא. בכל דרך שהיא, בכל דרך שהיא. ואנחנו עכשיו בעזרת השם עוד חודש בערך, אם השם יעזור ויהיה לנו את כל הכסף, אנחנו עומדים בעקבות ההצלחה האדירה שהייתה לנו לפני ראש השנה, שחילקנו 100,000 דיסקים, עשינו דיסק חזק מאוד, אוסף, חילקנו 100,000, ואלפים פה בארץ כבר שומרים שבת בזכות הדיסק הזה, אלפים, אולי יותר אפילו. אני קיבלתי המון המון אימיילים מאנשים, אז אני כבר מבין שזה המון המון, הרבה יותר ממה שקיבלתי, כן. יש כאן את היהודי הצדיק שחר שמאי, שמוסר נפש על הפצת הדיסקים. הדיסקים האלה נעשים ללא אגורה אחת רווח. מעולם לא הרווחנו חצי אגורה רווח, ואני עומד מול 10 מצלמות פה. סנט לא הרווחנו על זה, סנט. להפך, רק מפסידים על זה זמן וכסף. ומי שאומר אחרת זה לא אמת. אף אחד, כולם פה מתנדבים. בנינו אימפריה בכל העולם, יש בערך 20 איש בצוות שלנו. כולם צדיקי יסוד עולם, כולם מוסרים נפש בחינם. אין אחד שמבקש כסף ומשכורת, כולם. אף סנט ממה שתרמו עד היום לא הלך לשום דבר חוץ מדיסקים. כלום, רק דיסקים. לא בניין, לא משכנתה, לא מכונית, לא עוזר, לא נהג, לא כלום, שום דבר, רק הלך לדיסקים. אנחנו עכשיו הזמנו מסין 1,000,000 דיסקים, מחיר מגוחך, אם זה היה באמריקה היה עולה פי 7, פי 10 אולי אפילו, גם פה בארץ היה עולה פי 2, פי 3. ובעזרת השם כל מי שמעוניין, אני לא צריך לספר לכם, עם העשרות אתה יכול להציל אלפים של יהודים, יכול להשתתף במבצע הענק הזה. 1,000,000 דיסקים במדינה של 5,000,000 יהודים, זה לא דבר של מה בכך, זה לא דבר של מה בכך. אומנים, שחקני קולנוע, אנשים מהטלוויזיה, חברי כנסת, כוכבים, כל מיני אנשי עסקים בכל העולם,
התקרבו מהנגלה הקודמת, ואני איתם בקשר, שולחים לי כל מיני זמרים, כל מיני כאלה שהתחילו לשמור שבת. זה לא דבר של מה בכך. אדם שמחתיע רבים ועושה כל מיני מסיבות וזה, ובסוף נהפך לשומר שבת, מה זה עניין של מה בכך? על ידי ששומע דיסק אחד? זה לא דבר פשוט. יהיה רצון בעזרת השם שכל אדם מהרגע הזה עד הנשימה האחרונה בחייו תמיד יחשוב איך אני מציל עוד יותר יהודים, איך אני עוזר לרב, איך אני מדפיס לו פליירים, איך אני מפרסם לו את השיעור, איך אני מביא חברים איתי באוטו. לא להיות אדיש, שלום עלייך נפשי, העיקר אני בסדר, אלא כמה שיותר להביא אנשים ולקרב אותם. מי שאין לו פייסבוק, ודאי שעדיף שלא ייכנס לזה. יש שם הרבה הרבה רע. מי שכבר שם, לפחות תיכנס רק לדפים של תורה והרצאות, כדי שתצא משם. הבנתם? אנחנו, יש לנו 106 אלף איש בפייסבוק. כל דבר תורה שמכניסים שם, מיד הולך למאות אלפי אנשים. במקרה הכי גרוע זה 30-40 אלף, הכי גרוע. במקרה הטוב זה יכול לעבור את המיליון בדקות, בשעות. וברוך השם, מתוך המקום התמה הזה, הוצאנו משם הרבה אנשים, שחלקם בישיבות היום. כל מי שכבר יש לו את הדף, לא ללכת למקומות שאסור ללכת, אלא לנצל את זה לזיכוי הרבים. לשים שם וידאו, לשים שם דברי תורה, לשלוח לאנשים דברי תורה. בלחיצת כפתור אתה יכול עכשיו להחזיר איזה 3-4 יהודים בתשובה, בלי לעשות כלום. יש את הדברים האלה בעולם, צריך לנצל אותם לקדושה, כמו שהרבי מלובביץ' אמר. מה אמר הרבי מלובביץ'? הדברים הכי טמאים בעולם, יש ליהודי אפשרות לקחת אותם ולהפוך אותם למכשיר קדוש, ולהביא דרכם אנשים להשם. וכשהוא דיבר את זה עוד לא היה חצי מהדברים שיש לנו היום. היה אז טלוויזיה רק, אולי וידאו היה אז. צריכים לנצל את הדברים האלה חזק חזק. צריכים לזכור שאנחנו בפתח הגאולה, ועל זה נאמר, מי יעלה בהר השם? נקי כפיים ובר לבב. מישהו שהידיים שלו נקיות מגזל, מדם של אחרים, לא מדבר עליהם לשון הרע, לא רוצח אותם, לא מגיב באינטרנט, לא מפריע, והלב שלו נקי, בר לבב, לב טהור. אתה מסתכל על הלב, אין בו כתמים, לא קנאה, לא כבוד, לא כעס, לא גאווה. תועבת השם כל עושה עוול. מי שעושה עוולות לאנשים, מי שמעליל עליהם, מי שמקנה בהם והורס להם את הביזנס או את השידוך, זה עוול, עוול שזועק לשמיים. תשמעו טוב, כל מי שיש לו דברים גנובים בידו, עכשיו זה הזמן להחזיר. אם אין לך להחזיר, תבקש מזה שאתה חייב לו מכילה לפחות על רוב הסכום, תחזיר לו בתשלומים. אם יבוא משיח, לא תעלה בהר השם עם גזל, לא תעלה. אי אפשר להיכנס לעולם לגן עדן אם יש באדם כסף גזול בידו או רכוש גזול. לעולם. גם אם אתה יודע את כל השס בעל פה, וגם אתה צנוע וצדיק, והמידות שלך נפלאות, אבל יש בידך גזל. אם אתה חייב לחברות כרטיס אשראי, לבנקים, לכל מיני דברים כספים, תתקשר, תגיד להם שאתה לא יכול לשלם, אם הם יכולים לעשות איתך עסקה, למחוק לך את רוב הסכום, ואת השאר תשלם ב-50 תשלומים. גם אם עשית תשלום אחד, והמשיח יבוא, כבר תנצל. למה? עלית על הרכבת, באת לשלם את החובות. זה לא מספיק רק לבוא לשיעורי תורה ולהישאר חילונים, צריך להתחזק מהשיעורי תורה. מה שאתה שומע ליישם למעשים. אדם שרק שומע ונשאר אותו דבר, מה הרווחנו בזה? הבנתם? עבודה מסיבית על המידות, על היושר, על האמת, על הקדושה, על שמירת העיניים. לא משנה כמה תגדל בכסף או בתורה, להישאר אדם פשוט, בלי הצגות, בלי כל מיני, אתה צריך לדבר איתי, אתה צריך חודש לחכות בתור, או שיעלה לך כך וכך, זה לא דרך השם. את
אתה צריך להיות זמין לכל יהודי, לרחם על כל יהודי, כל אחד לשלוח חבילה של צרות, לצערנו הרב במיוחד בדור הזה. זה לא משנה מי היהודי, העשיר הכי גדול או המסכן, המובטל הכי גדול. זה גם לא משנה, בן אדם שצריך עכשיו עזרה, גם אם הוא מדבר שטויות ואתה צריך לשבת שעה ולהקשיב להם, זה מה שנקרא נושא בעול עם חברו. דאגה בלב איש ישיחנה לאחרים, שומעים? בן אדם שיש לו דאגה, מספיק שהוא מדבר למישהו, אפילו לפועל הערבי שלו, הוא ספר לו על הצרה שיש לו, כבר זה הרגיע אותו, בגלל שזה נשלף מן הלב. באחד הדרשות בימים האחרונים פנה אליי איזה אחד, אני חושב שזה היה בירושלים, מוצאי שבת בירושלים, אומר לי, אתה יודע איך אני הכרתי אותך? אומר לי, הפועל הערבי שלי. אמר לי, אתה חייב לשמוע אותו, הפועל הערבי שלי. אמרתי לו, אללה, עכשיו הערבי הזה קנה חלק לעולם הבא. כי כבר זה חזר בתשובה, ומשפיע על אחרים לחזור בתשובה. האחמד הזה יבוא לשמיים, יגיד לו, אחמד, קנית את עולמך. מה? אתה זוכר, אמרת לבוס שלך לשמוע? תראה, הוא חזר בתשובה, החזיר אחרים, הביא אחרים לשיעור, תרם לדיסקים. לך תדע, איך העולם הזה עובד? אתה לא יכול לדעת. כבר היו לי, שלחנו דיסקים לאיסטנבול, לטורקיה. איסטנבול, הייתי שם, שומרי ראש עם אקדחים סביב לבית הכנסת, צריך ללכת עם כובע ברטה שם, אי אפשר עם כיפה. אז עכשיו, שמנו שם דיסקים, יום אחד אני מקבל אימייל, יש כאן דיסקים בחוץ, לא לשכוח ביציאה לקחת, לחלק וכו'. אז שלחנו דיסקים לאיסטנבול, יום אחד אני מקבל אימייל ממדריד, יהודי ממדריד, מדריך טיולים. כל מי שהולך לראות את מדריד, ברצלונה, כל המקומות האלה, הוא המדריך. אומר לי, חזרתי בתשובה מהדיסק תורה ומדע. אני זכרתי שלמדריד אף פעם לא שלחנו. אמרתי לו, איפה מצאת את זה? הוא אומר, אני במדריד. איך קיבלת את הדיסק? שני גרמנים גויים נסעו לטיול באיסטנבול. נכנסו למסעדה, ראו שם דיסקים. תורה and science, באנגלית. הגרמנים לקחו, שמו את זה במחשב, ראו את זה, הגויים. התלהבו. משם מאיסטנבול המשיכו למדריד. שהגיעו לטיול במדריד, התחילו לדבר עם המדריך, ואיכשהו התברר להם שהוא יהודי. אמרו לו, יש לנו משהו בשבילך. נתנו לו את הדיסק, שמע את הדיסק, חזר בתשובה מלאה. חזר בתשובה, לפני חודשיים הוא שולח לי אימייל, עליתי לארץ, אני כבר כמה חודשים בישיבה, וברוך השם התחתן. עכשיו יהיה לו 10 ילדים צדיקים, ישבו בתלמודי תורה, מי ירוויח גם מזה? שני הגרמנים האלה. הם בכלל עוד לא יודעים מה מחכה להם בעולם הבא. אמנם עולם הבא של גויים, אבל עולם הבא. שומעים? יגיעו השני גרמנים האלה, יגידו לו, הנס, דיטר, אמנם אתם נכד של נאצים, נכדים, אבל כתוב איש בחטאו יומת, ואתם נתתם דיסק ליהודי הזה, והנה נהיה מזה 15 לומדי תורה. על הגרמנים האלה זכו, הם לא יודעים באיזה לוטו הם עוד זכו. הבנתם מה זה דיסק? אז אם לגויים השם מזכה שיצילו יהודים, אז מה, אני הייתי פעם בלוס אנג'לס, בא לי איזה מקסיקני אחד. היה שם איזה רב שבא, התאחדנו שם, הם אספו כסף לילדים חולים במחלה. אחד האנשים שחזר בתשובה מהדיסקים אמר למקסיקני, מה אני עושה? מיד הוציא $1,000. גוי! הוא אומר, I want to share in it, אני רוצה זכות בזה. המקסיקני. ואני לפעמים אומר בראש, אנשים בישיבה, נגיד שהוא עשיר, אתה מדבר איתו על זיכוי הרבים, עד שהיצר הרע עוזב אותו, הנשמה יוצאת. והנה הקרלוס הזה, תוך שנייה, שלף $1,000, רוצה חלק בזכות. כל אדם יעשה זיכוי הרבים לפי יכולתו. מה הפירוש לפי יכולתו? יש אנשים שלהם כסף, יתנו כסף.
יש אנשים יש להם שכל, ישתמשו בשכל להביא אנשים. יש אנשים עם גרפיקאים, יעשו פליירים, הודעות וישלחו בכל העולם. יש אנשים יש להם כוח, תביא כיסאות, תנקה, תוריד, תקפל, תפתח, תביא עם האוטו. אני מברך את כל מי שעמד ושלוש עמד עמד פה. נגיע לזה תכף. זה איך אומרים, האקורד הסיום. אני רק רוצה לקרוא לכם שני דברים, ובזה נסיים, יש לנו עוד שבע דקות לערבית. אני אקרא לכם שני דברים בשם החזון איש, אחד מגדולי הרבנים במאה השנה האחרונות בכל העולם. אני היה לי זכות, הסבתא שלי הייתה עובדת בבית של החזון איש כמה שנים. עבדה בבית של החזון איש. החזון איש למשל זה דוגמה לרוח הקודש. סבתא שלי הבן השני שלה היה לו חור בריאה. בגיל 17 עשו לו צילומים, אמרו לו אין לך עוד הרבה לחיות. מקסימום עד גיל 20 תגיע. יום אחד החזון איש ראה את סבתא שלי עצובה. אמר לה, למה את עצובה כל כך? היא אמרה, הרופאים אמרו שמאיר לא יאריך ימים, מקסימום עד גיל 20. אמר לה, הוא יעבור את גיל 60, תהי רגוע. גיל 64 הוא נפטר עם 4 קופסאות נלסון, שהיה מעשן עם חור בריאה. נלסון, לא אירופה, נלסון. זה יותר, הסיגריה הכי חזקה שהייתה, אני לא יודע אם יש את זה עדיין. מה? חזק, יצא אשן מאחור, אבל זה בעיה, אם יוצא מאחור היה נכנס בלב. שומעים? שימו לב למילים של החזון איש, כאילו לקרוא דברי תנאים. שמעו טוב, אבל שקט, ריכוז. אומר ככה, אם אדם יזכה להרגיש את הרע והנמאס בהיעדר ידיעת התורה עד שימאס לבבו בבכי לפני הקדוש ברוך הוא, הנה ידע כי זכה בהרבה ואשרי חלקו וכבר מובטח לו שתפילתו נשמעת. תרגום: אם יזכה אדם להרגיש את הרע והנמאס בהיעדר ידיעת התורה, יהודי יושב עכשיו אומר, אני כבר בן 30, אני כבר בן 40, אני כבר בן 60, מה עשיתי בחיים שלי? לא יודע דף גמרא אחד כמו בן אדם, לא יודע סוגיה אחת ביהדות, הכל אצלי מעורבל ומבולבל. מה הייתי? אני אגיע לשמיים, איך אני, ידברו איתי על תורה, מה אני אעשה? כן, אם זה לא יפגע בערבית. לא, לא. טוב. מה הייתי? אם יזכה אדם להרגיש את הרע והנמאס בהיעדר התורה, שימאס לבבו בבכי. מרוב שאתה בוכה, אתה יושב בבית עכשיו, ובוכה, בוכה, בוכה, לא על זה שהפסדת כספים, לא על זה שהרופא אמר לך שכך וכך חס וחלילה גילו אצלך, לא על זה שהאישה אמרה שהיא רוצה לעזוב את הבית, גם על זה בוכים. על מה אתה בוכה? על זה שפתאום הבנת איזה אפס אני, איזה אפס אני, יו, יו, איזה בושות. שכל לשטויות תמיד היה לי, כספים, עניינים, ואת כל מה שהשם נתן לי, אני עכשיו תכלס, לא יודע כלום. לא השלמתי דבר אחד בחיים, לא השגתי כלום, אין לי שום קניין על כלום. עד שימאס לבבו בבכי לפני הקדוש ברוך הוא. אתה והוא, אתה יושב אצלך בבית, בחדר. אין אנשים, לא הצגות. עד שימאס לבבו בבכי, הנה ידע כי כבר זכה בהרבה. עוד אתה לא יודע דף אחד גמרא, איך זה שבכית על זה שאתה אפס, כבר נחשב לך שזכית בהרבה. מצבך במקום משתנה בשמיים. עד לפני רגע היית חסר אכפתיות, אדיש. לא נשרף לך הלב, שאתה לא בא לשחרית,
אתה לא מלא מנחה וערבית, יש לך בלורית של תרנגול, חברות בפייסבוק. שיעור זה לא שיעור, עבודה על המידות זה לא עבודה, ג'ינסים חורים, חולצות שמחבלים מעזה, שום דבר, לא צניעות, בחורות שלא לדבר איך מתלבשות השם ירחם. ופתאום בן אדם יושב ועושה חשבון נפש, ואז הוא מתחיל לזכות, ואין הרבה רגעים כאלה בחיים, אני אומר לכם, זה נדיר שמצליחים להגיע לזה, לא סתם החזון איש כתב את זה. מתחיל לבכות ולבכות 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 ובוכה, ופתאום הלב שלו משתחרר פתאום, ואז ידע שכבר זכה בהרבה ואשרי חלקו, וכבר מובטח לו שתפילתו נשמעת. איך שאתה ראית שקרה לך הרגע הזה, תנצל את זה כמוצא שלל רב, לא בטוח שיהיה לך עוד צ'אנס. בזמן שאתה בוכה בלב שבור, עכשיו תדבר עם השם, תתחיל לדבר, תעזור לי, קשר אותי לתורה, קשר אותי לרב המתאים, תראה לי את הדרך, תמצא לי אישה כשרה שתדחף אותי קדימה בתורה, בירת שמיים, תעזור לי להתקרב אליך. לפני שאתה הולך לישון, תגיד שמה ישראל, בונו של עולם, נמאס לי להיות כזה אפס, נמאס לי להיות כזה טיפש, נמאס לי כל היום לפחד מה יהיה איתי, מה אם יהיה לי, לא יהיה לי. תעזור לי לדבוק בך, תעזור לי כבר להיות צדיק. מה אני מבקש? לא כסף, לא כלום, רק להיות צדיק. מובטח שבסוף תהיה צדיק, אם זה באמת קרוב השם לכל קוראיו, עוד אשר יקראו באמת. זה נקרא לקרוא באמת, עם לב נשבר. כי באמת מי שישקול את מצבו, לא ייתכן שהוא לא יצרח בבכי מר על מצבו, לא ייתכן כזה דבר. מה הסיבה שאנחנו לא בוכים וצורכים? כי אנחנו לא מבינים בגודל החורבן על מצבנו. חפיף אחי, אל תהיה פנאט. מה יש? אני בא בשבת לבית הכנסת, עדיף מכלום. עם כזו גישה לא תתקדם לעולם. אני שמה כיסוי ראש בשבת, כבוד הרב. טוב מאוד, בתור התחלה. מה זה שלושה חודשים אחרי זה, זה עדיין רק בשבת, משהו פה לא בסדר. ברוך השם אני מדליקה נרות. טוב מאוד, חודש, חודשיים, שלושה, זה כבר צריך להיות שמירת שבת. לא, לא, 17 שנה אני רק מדליקה נרות. עשי טובה, אל תעשי לנו טובות. מה זה הדלקת נרות? אני מכריזה, אני מקבל את קדושת השבת. 17 שנה, את יורקת על הקדוש ברוך הוא, מכריזה א' ועושה הפוך. ועוד דבר בשם החזון איש, וניתן זמן לשאלות. אומר החזון איש, אם תשמעו טוב, אדם שהוא בעל נפש, אדם שהוא בעל נפש ושעתו, שעת השקט, הגעת לשלווה רוחנית, חופשי מרעבון תאווני, חופשי מרעב לעולם החומר, חופשי. די כבר, אוכל, דיסקוטקים, אני יודע מה, סטייקים, בחורות, טיולים, מכוניות, שעונים. השתחררת מהתאווה החומרית הזאת. שמעו טוב, לא מדובר, מדובר אפילו לשעה. שעה אחת אין לך תאוות חומר. הגעת למדרגה גבוהה, למדת איזה שיעור טוב, שמעת איזה דיסק של איזה דרשן חוצב להבות, זעזע לך את המעיים, הכל אבל אבלים, הבנת. אבל אבלים, הכל אבל. אומר לך החזון איש, חופשי מרעבון תאווני, אז רואה את העולם בעיניים בהירות. עכשיו אתה יכול לראות בעולם מה חשוב ומה לא. שומעים? אז רואה את העולם בעיניים בהירות. שומעים? עכשיו אני רוצה, ההזעקה הזכירה לנו שעכשיו זה זמן לשאלות. פתחו את הדיון. כל מי שלוש שאלה בכל נושא, נא להרגיש חופשי ולשאול. בכבוד.
אם אפשר שמי שישואל יקום, כי גם ככה אני חצי חירש. מפריעים פה, סליחה. בבקשה, בקול רם. שאלה מורכבת קצת. אני אגיד לך מה הנקודה. תראה, בעצם פוליטיקה זה הלכה. מה זה פוליטיקה? דנים על ארץ ישראל, דנים על חילולי שבת, דנים על מצב העם, דנים על שלום העם. כל הדברים האלה זה סוגיות הלכתיות. הבעיה היחידה בפוליטיקה היא שההיסטוריה מראה שכל מי שנכנס לפוליטיקה נפגע מזה קשות. שים לב להיסטוריה של עם ישראל. בצורה הנוכחית איך שהפוליטיקה קיימת, זה כמעט ודאי שזה יהיה הסוף שלי, אם אני אכנס לשם. אבל אני אגיד לך, מצד שני אתה צודק, נכון שדרכם אפשר לדבר בכל העולם ולהגיע לכל התקשורת וכו', אבל אני עדיין חושב שאפשר להגיע לזה גם בלי להיות פוליטיקאי. למשל, כשאני התחלתי לפני 21 שנה, בדרשה שלי היו באים בין 7-15 איש. עכשיו אתה רואה שבאים המון אנשים, זה הכל כבר תמיד מפוצץ בכל מקום, לא משנה איפה זה בעולם. אבל זה לא הכמויות הגדולות. כמות האנשים שמשתתפים בדרשות הם אפילו לא אחוז של אחוז מכמות הצופים. בשבוע ממוצע יש לי כבר כרגע בסביבות 3 מיליון צפיות, בשבוע ממוצע. מגיע לסביבות 15 מיליון לחודש. עכשיו זה כבר מתחיל לגדול ממש מהר. זאת אומרת, להגיע לאיפה שהגענו עד לפני שנה וחצי, באמת הזעתי הרבה הרבה דם. אין סוף עבודה ומאמצים ו... עכשיו זה מתחיל לגדול בגדול מאוד. זה לא גודל, זה למשל כל שבוע פה נוספים לנו מעל 1,000 איש בדף של הפייסבוק. אנחנו לא שולחים אף הזמנה, מעולם לא שלחנו הזמנה לאף אדם. הם מחפשים אותנו. יש לי עכשיו צוות של אנשים נאמנים, כמו שאמרתי קודם, אחד סופרסטאר בתחום שלו. אם זה בעשיית סרטים, אם זה בניהול דפים, אם זה בלשים דברי תורה בזמן, אם זה בלענות לאנשים, לעזור להם, להביא אותם, לעודד אותם. שומע? אם זה בכל החלוקה של הדיסקים, ביצור, אם זה בהסעה, להביא, לסדר, לארגן, לעשות את השיעורים. לא היה לי את זה לפני שנה וחצי. בתוך זמן קצר השם סידר לי את הכל, בניסי ניסים. הייתי צריך תקציב של מיליונים של שקלים כדי לעשות מה שעשיתי כמעט בלי שום השקעה. רואים עכשיו שמשמיים השם נתן את הסייעתא דשמיא החזקה כדי כן לפרוץ לעולם. עכשיו אני יכול להגיד לך שכל דרשה שאני שם באנגלית, יש, היא הולכת ל-120 מדינות ויש לה מיליוני צופים. בארצות ערב, ברשות הפלסטינאית, בסין, בטהרן, ביפן, בערב הסעודית, בבסיסים אמריקאים בכל העולם, חיילים אמריקאים שואלים אותי איך להתגייר, בכל העולם. וזה רק הולך וגודל. אם זה ימשיך ככה עוד כמה שנים, יש סיכוי גדול שנגיע באמת לכל העולם. הסרט שלי תורה ומדע מתרגמים אותו בסין לסינית עכשיו. תאר לך לאן זה מגיע.
והשם יעזור, אני מרגיש שאנחנו הולכים לכבוש את העולם. ואיך אני גם יודע שהשטן רועד ומשתולל? כי השטן כל הזמן מוצא לי אנשים להילחם בי. שים לב, במה הם נלחמים בי? בדברים שאני אומר, דברים פשוטים של חז"ל, תורה מפורשת, הלכות של רמב״ם, סתם, והם ממציאים סיפורים. אז מעצם זה אני רואה סימן ברכה, כי אם אף אחד לא היה מתנגד, זה סימן שהשטן לא רועד. ברגע שהשטן שולח לך את שתי הליצנים הנוצרים האלה, שמתחילים לסלף ולשקר, סימן שהשטן רועד. ברגע שהשטן מעורר לך כל מיני שמאלנים, כל מיני אפיקורסים, כל מיני קנאים למיניהם שמפריעים וממציאים סיפורים ושקרים, סימן שהשטן רועד. אם אף אחד לא היה מפריע לו, סימן שאתה לא עושה כלום בעולם. רב שכולם אוהבים אותו לא שווה גרוש. רב שכולם שונאים אותו לא שווה גרוש. רב שהרוב אוהבים אותו והמיעוט שונאים אותו, הוא בדרך האמת. למה? כי אלה שרוצים להתחזק ורואים את האמת, הנה אוהבים אותו. ואלה שלא, או שסתם מפרים מסיבות אחרות, אז הנה לך זה זה. אבל אחד שכולם אוהבים אותו, סימן שהוא אומר להם את מה שהם רוצים לשמוע. אף פעם לא יגיד להם את האמת הכואבת. ואחד שכולם שונאים אותו, משהו אצלו גם לא בסדר. הבנת? אבל אחד שיש לו גם זה וגם זה, זה סימן טוב. עכשיו זה רק עניין כמה כסף יהיה לנו, כמה שיתרמו לנו יותר כסף, ככה נגיע ליותר אנשים. אותי באמת מעניין היהודים. כדרך אגב, יצא לנו לגייר כמה מאות גויים בשנים האחרונות, שכולם, ברוך השם, לא קרה אחד אפילו, שהוא לא חרדי לחלוטין. והרבה מהם יושבים פה בירושלים בישיבות, עמלים בתורה, יש איזו משפחה סינית מסינגפור, הוא גר ליד הרב עובדיה זצ"ל בארנוף שם ברחוב הקבלן, לומד שם כל היום וכל הלילה, מכר את הביזנס שלו, עזב הכל, קנו פה דירה, כל היום עם גמרות ביד. קידוש השם בכל ירושלים, אנשים באים לספר לי, יש פה איזה סיני פה בירושלים, לא ראינו מימינו כזה צדיק, ואני צוחק, כי אני זוכר איך הכל התחיל, אתה הבנת? אז הנה הכוח של האינטרנט, שזה מגיע לכל העולם, זה מגיע ליהודים עבודים, כמעט ואין מדינה שלא הייתי שם. כל מקום שהייתי שם, יש, פנו אליי אנשים שבמקרה מצאו אותי, אתה יודע שאין מקרה. השם איכשהו דחף לו את ההרצאה לפנים. דרך אגב, העימות הזה שעשיתי עם הכומר, זה היה מתנה משמיים, זה בכלל לא היה מתוכנן, מישהו הלך הביא אותו. מתוך זה אלפי יהודים חזרו בתשובה. כי הם מסקרנות רצו עימות בין רב לכומר, ומתוך זה פתאום הרבה הרצאות אחרות הם התחילו לשמוע. אז בעזרת השם עוד לא עבדה תקוותנו, אנחנו ממשיכים לדחוף לכל כיוון, והשם יעזור, נגיע בסוף לכולם, כן? לבין האדם. וחלק מהדברים האלה שזה ממש ממש מאוד חמור, מדברים עליו כל הדרשות, כל הרבנים, שזה פגם הברית. כן. עכשיו, פגם הברית זה לא רק על שימה ודברים כאלה. פגם הברית זה יכול להיות גם ברחוב על הסתכלות על בחורה שהיא לא תחילה. מזה זה מתחיל, מהסתכלויות אסורות. אמרנו את זה. יש גם דרך, יש דרך איך הולכים ברחוב. אז אמרתי, קודם כל יש שתי סוגי ראייה, יש ראייה סלקטיבית ויש ראייה כללית. כשאתה מתביית על מישהו, אז העיניים שלך, הזום של העיניים, כמו במצלמת וידאו, היא מתבייתת ואז אתה שם לב לכל הפרטים. בן אדם יכול לעמוד מול קבוצה של נשים, לדבר איתם למשל, והוא לא ראה אחת מהן. ואחרי שעה היא תבוא, תגיד, אני עכשיו דיברת, הייתי אצלך בשיעור. והוא באמת לא ראה אותה, כי הוא רואה אותם בצורה מטושטשת כזאת, לא סלקטיבית, להתביית. הבנת? צריך ללמוד את זה. צריך לעבוד על זה.
צריך לעבוד על זה. כשאתה הולך ברחוב לא להתבעט על אנשים, על אף אחד, עד שמישהו לא יקרא לך ותראה שזה השכן שלך, בסדר, אבל ככה אני לא מסתכל, לא יודע מי בא מולי, לא מסתכל עליו, לא שם לב לפרצופים, כאילו שזה סתם בובות שהולכות ברחוב. ככה בן אדם צריך להתמקד ברחוב, לשים לב לדבר הזה. חוץ מזה, כדאי לא ללכת למקומות שאסור ללכת, אם אתה יודע שזה מקום לא טוב שם. לא כדאי למלכתחילה ללכת לשם. אין עצה אחרת. וחוץ מזה תדע, שכגודל הניסיון כך גודל השכר. בדור של רבי שמעון בר יוחאי קיבלו שכר קטן על שמירת העיניים. בדור שלנו השכר הוא פי מיליארד. שווה. שווה להתאמץ. כן. שאלה של הבחור. כן. כן. בא בן אדם כל העליות והירידות והנפילות זה חלק מהניסיון של העולם. גם גדולי עולם היה להם ירידות. אתה לא קורא על זה בספרים, אתה רק קורא על ההצלחות שלהם ועל הקדושה שבהם ועל התורה שבהם, אבל אני מבטיח לך שמתחילת חייהם עד סופם היה להם גם ירידות לפעמים. שומע? אבל תדע דבר אחד, אדם שרוצה להצליח חייב עקביות, וחייב בכל מחיר כל הזמן להיות קשור לתורה. אתה הרי יודע שבזמן שאתה שומע דרשות חזקות, אין לך יצר לחפש בחורות, או לראות סרט, או כל מיני דברים. אין, זה הורג את היצר. ברגע שאתה רפו ידיך מהתורה, כמו בתורה רפידים, רפו ידיהם, אז נכנס השטן. לפתח חטאת רובץ. שיש תורה בתוכך, השטן פוחד להתקרב, הוא פוחד, זה אש בשבילו. הוא לא רוצה לסרף. איך שהתורה מתרפאת, מיד הוא נכנס ועושה בחשמות. אז לדוגמה, אדם צריך לעשות אמצעי זהירות. כל פעם שאני נופל כנס, אני לא בא לשחרית, 100 שקלים נזק. בום, שם בקופה, לצדקה. כל פעם שפגם, 2,000 שקלים. משהו שיקרב לו, שזה שבוע מאמץ. עוד פעם פגם בברית, נותן לעצמו כנס. זה, תדע לך, אנשים שהכאב הכלכלי מכה בהם, הם עושים תשובה. אדם צריך לעשות דין לעצמו כל יום. חוץ מהיומן שאמרתי קודם, לרשום על כל הניסים וההשגחה של השם, צריך גם לרשום את הנפילות ואת הדברים ומה קיבלת עצמך שזה לא יחזור. זו עבודה שהיא לא מפסיקה לשנייה עד הנשימה האחרונה. אבל יש גם תשובה ווידוי וצדקה וחרטה ובושה. גם זה יש. אז זה עוזר גם. אפילו שיש נפילות, הדרך הכללית של האדם היא להתקרב להשם. רק מה, כל נפילה דוחפת אותך אחורה כמה צעדים. וצריך להיזהר שלא יהיו נפילות. ומי שבאמת רציני גם עוזרים לו, מסיים לו משמיים שלא ייפול יותר. כן. יש כבר כמה כאלה בדור, יש כמה רבנים שהם בעלי תשובה שהם כבר היום מסתמנים כיורשים של הרב עובדיה בעתיד. גאונים, עמלים בתורה, כל דף בתלמוד הם זוכרים, כל שורה בזוהר. יש איזה 4 כאלה בעולם, שזה מתנה, זה לאדם רגיל אין, זה ממש מתנה משמיים. אבל זה גם, הם גם אנשים רציניים, הם עקביים. הם יכולים להגיע בדיוק לרמה של הרב עובדיה, כן. אם הם ימשיכו ככה עוד 30, 40, 50 שנה, אין לאף אחד בעלות על התורה. כל אדם יכול לגדול. גם הרב עובדיה גדל יותר מרבנים שקדמו לו בדורות הקודמים. אז גם היו אומרים, מה, יש סיכוי שיגיע לרמות האלה? תראה איזה רבנים אלה. אתה רואה שהוא כן הגיע, חכם בן ציון והרב אלישיב, גם הם הגיעו לדרגות גבוהות מאוד. אפשר להגיע לדרגות גבוהות מאוד. עכשיו, לגבי התשובה, תשובה היא מוחקת הכל.
יש עבירות חמורות מאוד, רצח, אשת איש, אפילו זה תשובה עוזרת. תאר לך כמה שזה חמור. אפילו, אומנם קשה, אבל התשובה גם בזה עוזרת. אז באמת, רצינות, עקביות, תשובה, עזיבת החטא וכו', וכמה ימי כיפור, מצבו של האדם משתפר פלאים בשמיים. הבנת? חוץ מזה, תדע שעבירה לא מחבה מצווה. אם אתה יושב ולומד תורה וגדל בתורה, אפילו שאתה עושה פה ושם עבירות, נכון שעל עבירות יש עונש וזה גם מרחיק אותך מהשם, אבל התורה היא כל כך חזקה, והיא מושכת אותך קרוב להשם כל כך, שהעבירות האלה בסופו של דבר מתגמדות. אין להם משקל כמו 20 שנה של עמל התורה. הן קצת פוגמות. אבל אדם שלא לומד כלום, כל עבירה היא משקל טון. כי אין לו כנגד שום בלנס, הבנת? לדוגמה, אדם שעכשיו מרוויח $1,000,000 בחודש, פה הוא מפסיד $100, שם 200, פה 500, לא מזיז לו בכלל, זה לא משפיע על המאזן שלו. אבל אדם שההכנסה שלו קטנה מאוד, ואז הוא עושה כל מיני טעויות, ואז הוא יורד למינוס, הבנת? זה בדיוק ההבדל בין אדם שעמל יום יום בתורה, ועושה פה ושם עבירות, לאדם שלא עמל בתורה ועושה עבירות, מבחינת קרבה ורווח. עוד שאלות, כן? יש איזשהו פרדוקס, כבוד הרב, נשמח, אם נוכל ברטוריקה המעניינת שלך להשמיר לנו על העניין. מסכת אבות, תשלום, הכל צפוי לרשות נתונה. ושואלים אנשים, וגם אני בעצמי שואל את התחילה כבר הרבה שנים, אם הכל צפוי, אז אתה שואל על דברי הפרקי אבות, הכל צפוי והרשות נתונה. בעצם השאלה שלך היא השאלה אחת הכי מפורסמות בהיסטוריה, אם הקדוש ברוך הוא יודע את העתיד, איך זה שהאדם בוחר. אז א', תדע לך שבדיסק מספר אחד שלי יש לי הרצאה שלמה רק על השאלה הזאת, בהסברים בטוב טעם שיסבירו לך בדיוק איך זה עובד. באופן כללי תדע שהקדוש ברוך הוא, הידיעה שלו היא ידיעה חיצונית, והוא לא מתערב לאדם בבחירה, והראיה שיש עונשים בתורה על עבירות. אם השם היה גוזר על האדם מה לעשות לטוב או לרע, לא היה לא שכר ולא עונש, כי אתה רובוט. לרובוט לא נותנים סוכריה על זה שהוא הלך ישר. אתה מפעיל אותו עם שלט, נכון? אבל האדם שעשה מעשה, שבבחירה שלו הוא בחר לעשות, מגיע לו שכר. אדם שבחר לעשות עבירה מקבל עונש. אדם שנגזר עליו מראש אם לעשות מצוות או עבירות, לא מגיע לו לא שכר ולא עונש. והתורה כבר באו נביאים להזהיר אותנו, ישמר לך וכו', סימן שאנחנו בוחרים טוב או רע. זה שהשם יודע את העתיד, הידיעה הזאת לא מתערבת לנו בשום דבר שאנחנו בוחרים בעניינים של יראת שמיים. אבל אני אתן לך קצת, איך אומרים, קצת יותר חידוד על הדבר. יש כאן נקודה שאדם לא יכול להבין אותה. אתה יודע שבשנייה שהשם ברא את העולם, באותה אלפית שנייה, העולם כבר נגמר? 6,000 שנה בעצם כבר נגמרו, באותה שנייה. אז אני שואל אותך, יש אדם שיכול להבין עכשיו על תהליך שהוא עומד להתחיל, שאיך שהוא עשה את השנייה הראשונה בעצם כבר נגמר התהליך? אצל אדם זה לא שייך. הוא הולך 1, 2, 3, כמה שייקח, נכון? בדרך אל המטרה. אבל זה רק אצל אדם שהוא עבד לחוקי הטבע, שזה חוקי החומר. מקום שיש חומר יש זמן. בעולם הרוחני אין את הזמן שלנו. לכן כשאתה חולם חלום, 6 חודשים של פרטים עם שיחות ודרשות והכל נכנסים בשתי דקות. נרדמת לשתי דקות, התעוררת, 6 חודשים של פרטים ומסעות וכאבים ומה שאתה רק רוצה נכנסו בשתי דקות. איך? אפשר להכניס בקלטת של 2 דקות סיפור של 6 חודשים? קלטת של 2 דקות, אפשר להכניס שמה 6 חודשים כל הסיפור? זה לא נכנס. אתה רואה שזה עולמות שונים, פה זה עולם החומר, שם זה עולם רוחני, והשם לא סתם קוראים לו היה הווה ויהיה, כיוון שהוא אינו משועבד לזמן שלנו. ואצלנו השאלה מתעוררת מכיוון שאנחנו לא מסוגלים לעשות שום פעולה ללא זמן. אין אצלנו אף פעולה בחיים שהזמן זה לא המוטיב המרכזי בו.
ללכת זמן, לאכול זמן, לישון זמן, לדבר זמן, לחשוב זמן. כל דבר פה תלוי בזמן. הממילא אין לנו מציאות להבין דברים שאינם תלויים בזמן. אין לך, זה כמו מחשב שהוא באנגלית ואתה רוצה שהוא יבין את העברית. הוא לא מבין, אין לו את היכולת. אבל החכמים בטוב טעם נתנו הסברים כדי לסבר את האוזן. הבנת? הרמב"ן למשל כתב, התשובה לשאלה הזאת רחבה מן הים. זאת אומרת, אני עכשיו אכתוב לך אוקיינו שלם בדיו, עוד לא תבין איך זה עובד. תכלס, אין אפשרות להבין איך זה עובד, רק כשהנשמה תצא מהגוף, ולא יהיה עולם של זמן, אז הדברים יתבררו. איך באמת השם יודע את העתיד, ובכל זאת בחרתי. אבל דבר אחד יודעים ודאי, שאם אנחנו לא היינו מוכרים, אף אחד לעולם לא היה מקבל עונש. לא סרטן, לא הפסדי ממון, לא כאבים, לא מלחמות, לא כלום. כלום, אין שום מציאות לתת לאדם עונש אם הוא רובוט. עונש נותנים לפושע, לא לרובוט. הבנת? אותו דבר שכר. ואם השם אמר ישמר לך ותיזהר וכו', סימן שאנחנו בוחרים ולכן אנחנו נענשים. עוד שאלות? רק שנייה, תעצור שנייה, הוא מחליף כאן. שאלו כאן שתי שאלות. שאלה ראשונה, מה הגדר בהשתדלות בפרנסה? כמה צריכים להשתדל? שזו גם שאלה שמטרידה הרבה אנשים. ושאלה שנייה, בדור שלנו מלבד פגם הברית וכל מיני גילוי עריות למיניהם, יש עוד בעיה שהיא נפוצה מאוד, שזה אנשים שנמשכים לבני מינם. שני בעיות, איך אפשר לחזק כאלה אנשים שמעוניינים לחזור בתשובה וכו', ושיוכלו להתגבר על הבעיה הזאת שיש בתוכם. אז השאלה הראשונה היא, יש כלל. אדם שפוחד על העתיד, זה מראה שיש לו פגם בביטחון ובאמונה. אדם כזה שיגיד לאמא שלו, אני לא הולך לעבוד. היא תגיד לו, למה אתה כל היום מתבטל? תעשה משהו. מה השם זן ומפרנס לכל? אני סומך על השם, השם יביא לי פרנסה, מה פתאום שאני אלך לעבוד? אדם כזה גם עוד 1,000 שנה השם לא יביא לו את הפרנסה. למה? כי הוא אומר משהו, אבל הוא חושב הפוך. מה הפירוש? אם באמת הוא היה בוטח בהשם בכל ענייניו, הוא לא צריך לעשות שום השתדלות. לגמרי לגמרי בוטח בהשם, לא צריך לעשות שום השתדלות. לא פגישות, לא תכנונים, לא טלפונים, לא לשלוח כל מיני אימיילים, שום דבר. הוא יודע שהשם מנהל את העולם, וזה אצלו כבר ברמה גבוהה מאוד, לא צריך. מה רק כן, הוא עושה איזה חצי דקה, דקה בחודש, קצת השתדלות, כדי לקיים את דברי הפסוק שהשם אמר שהוא יברך אותך בכל מעשה ידיך. משמע, משהו תעשה. זהו, דקה שתיים בחודש, ככה תעשה. השאר הכל יתנהל כבר לבד. אבל אין הרבה כאלה בעולם, כי רוב האנשים רועדים מה יהיה מחר, ואיך נחתן את הילד, ומה אני אעשה, ויש לי משפט, וטובים אותי, ומאיפה אני אביא את הכסף. כולם יושבים ורועדים. כיוון שאנשים אין להם אמונה וביטחון, אפילו ברמה מינימלית, מאלה הם חייבים לעשות השתדלות, ואז הם צריכים לעבוד, ולפעמים גם הרבה לעבוד, כיוון שאם הם לא יעבדו, הם ירעבו ללחם, בגלל שהם לא בוטחים בהשם. נמצא שהתרופה לשאלה הזאת, לבעיה הזאת, היא השתפרות במידות. יש את הספר הנפלא הזה, גן האמונה, שזה אוסף של הרבה דברי חז"ל בענייני אמונה וכו'. שאני דרך אגב פרסמתי את הספר הזה בכל אמריקה, שלא ידעו עליו, שזה יצא באנגלית, וזה השפיע על הרבה אמריקאים להתקרב ולהתחיל לעבור לדרשות. והוא טוב מאוד לאנשים שמרגישים חולשה באמונה, יש עוד ספרים טובים כמובן, אבל שאנשים מרגישים שהם דואגים והם בלחץ והם בעצבות והביזנס ירד וכל מיני כאלה דברים, זה יכול לעזור מאוד לאדם להשיב את נפשו. ואם אדם יקרא את זה, נגיד פעם, פעמיים, זה יחזק אותו. וחוץ זה יש הרבה דרשות טובות. למשל, יש לי כמה דרשות חזקות מאוד על אמונה וביטחון, שאחרי שאתה שומע אותן, אתה מקבל כוחות לפתוח בהשם. מלא שהכוח שלך עולה, באופן טבעי אתה מרגיש שום לחץ. אני בא יותר ללמוד תורה, עובד פחות שעות, ואתה רואה בסוף, שבסוף השנה לא רק שלא הרווחת פחות, לפעמים גם הרווחת יותר. הרב,
אז הבנת את התשובה, ככל שהביטחון עולה, ככה השתדלות יורדת, זה כמו נדנדה. הרב, השאלה נשאלה, כי גדולי ישראל עבדו, אבל גם הרמב״ם אומר שגדולי ישראל עבדו לפרנסתם. כמה עבדו? שעה, שעתיים ביום, זהו. מה עבדו? היה סנדלר, פותח, מתקש לזוגות נעליים, יש לו את היומי, סוגר. כתוב, מי שיש לו מה לאכול היום ודואג על מחר, הרי הוא קטן אמונה. זאת אומרת, עכשיו עבדת מ-9 עד 10 בבוקר, אחרי התפילה. 10, יש לך כבר מה לאכול היום לך ולילדיך? מה אתה נשאר בחנות? רוץ מהר חזרה לישיבה, הבנת? אז ממילא, אמרתי לך, זה לא פשע לעבוד. אדם שעובד ומפרנס את עצמו, מגיע לו ישר כוח. לא שיבזו אותו. אבל יש משהו יותר טוב. זה לא רע לעבוד, זה מכובד, כל אותו עובד בעבודה ישרה, ואתה... אבל יש מצב שאתה יכול להביא את עצמך, שאתה תהיה כל כך חזק באמונה ובביטחון, שגם את העבודה הזאת לא תצטרך. זהו. ואפשר להגיע לזה. וזו עבודה אמנם לא קלה, אבל אפשר. עכשיו לגבי השאלה השנייה. יש שני סוגי אנשים שנמשכים לבני מינם. כאלה שעושים את זה בגלל שרמת התאווה שלהם בעריות עברה את המקסימום. יש מינימום, יש מקסימום. הגיע למדרגות כל כך גבוהות שהם החליטו לעשות משהו יותר קיצוני ממה שעשו עד היום. ואז הם מתחילים להתנסות בדברים כאלה, וכמובן השטן הרי מעודד את כל זה. הוא מכניס לאדם תאוות ומחזק אותו בזה ונותן לו להרגיש טוב עם זה מעבירה עד שהאדם הזה הולך להיוודון עולם. זה סוג אחד. יש כאלה שנולדים ככה. כבר מגיל קטן הוא משחק עם בני מינו, הוא אף פעם לא מתקרב לצד השני ויש לו כבר רואים עליו שהוא מתנהג גם כמו אישה למשל. רואים את זה מגיל קטן. חלק מאלה שדיברו איתי, אני כבר אמרתי להם, מאיזה גיל אתה מרגיש את המשיכה הזאת? והם אמרו, מגיל לפני בר מצווה כבר. שאדם עוד בכלל לא מבין מה זה איש, אישה, מבחינה שכלית, כבר מגיל קטן היה להם את זה. סימן שהם באו עם זה מהגלגול הקודם. עכשיו, אני אגיד לך מה, תראה, זה אחד הבעיות הכי קשות שיש בעולם היום, מבחינת עבודת השם. זה לא קל לצאת מזה, זה בערך כמו לצאת מהירואין. אותו קושי, שעל כל 100 אולי 5 יצאו והשאר יובדו בדבר הנורא הזה, לצערי הרב, זה הסטטיסטיקה. הלוואי שהיה לנו אחוזי הצלחה יותר גבוהים. אני ב-21 שנה יודע על 4 כאלה שהצלחתי לרפות אותם, זהו. 4 שאני יודע, אולי יש 20, 30, 50, אני לא יודע, כי אני לא עושה מעקב על כל הצופים. אבל 4 שאמרו לי וזכו להתחתן והקימו בית. עכשיו אני אלמד אותך כלל, יש כלל. אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. כשאדם מתחיל לעשות פעולה שבהתחלה הוא נגעל ממנה, דוגמה. אבל הוא מכריח את עצמו, אז אחרי כמה זמן הוא מתחיל להתרגל, ועוד קצת זמן הוא מתחיל גם לאהוב את זה. מצווה שהוא לא אהב. אז הוא מתחיל לאהוב את זה, לאט לאט זה בא לו עם הזמן. עכשיו, אם היה למשל גוי למשל שהוא כזה, אפשר היה להגיד לו ללכת עם אישה, אפילו שהוא לא אין לו אליה שום משיכה, שום כלום, אבל כיוון שלגויים כן מותר, בלי חתונה, מתוך זה הוא כבר היה מתרפא. בגלל שהוא בא, רוצה להתרפא, הוא היה מתרגל לחיים החדשים. אבל ליהודי אין עצה. אתה לא יכול להציע ליהודי שימצא לו חברה, ואפילו ישלם לה כסף, שתרפא אותו, ולאט לאט, כי זה נגד הדין. ואין עושים מצווה הבאה בעבירה. לא עושים עבירה חמורה, כדי להציל אותך מעבירה חמורה אחרת. לכן העצה היחידה היא לבכות לקדוש ברוך הוא בדמעות יום יום, לבקש ממנו עזרה שיעזור לך, שתצליח לצאת מהצרה הזאת, ואם לא יעשה את זה הבן אדם, לא רואה שיש לו סיכוי לצאת מזה. לא רואה. מה שכן, אם אדם לא הצליח להתרפא מזה, הוא שומר שבת, בא לשיעורי תורה, נותן צדקה, עבד על המידות, אבל עדיין יש לו תאווה. כל עוד הוא חי עם התאווה הזאת ולא מממש אותה, לא עושה עבירות, הוא נחשב צדיק גמור. אפילו שמבחינה נפשית הוא לא מסוגל לקחת אישה ולהתחתן איתה, הוא לא מסוגל לקיים יחסי אישות. אבל יש לו את התאווה הזאת והוא מתגבר עליה עם כל התסכול שלו ולא עושה עבירה שאיסורה כרת, לא עושה, הוא יגיע לשמיים, הבן אדם הזה הוא מלך. גם שהוא מת גלמות ואין לו ילדים,
כי הוא התגבר על התאווה ולא עשה שום עבירה. הבנת? אותו דבר אישה. גם אצל נשים זה אסור. אמנם אצל גברים זה איסור קראת ומוות, ואצל נשים זה לא קראת ומוות, אבל עדיין זה איסור חמור מהתורה, לא תעשו כמעשה ארץ מצרים. בכל אופן, תשמע טוב, עדיין הדרך העיקרית לצאת מזה זה אך ורק תפילות בבכי גדול. ויש גם כמה תרפיסט, כאלה אנשים שיודעים לאט לאט לדבר אל הנפש ולאט לאט לרפא את האנשים האלה, כי זה סוג של מחלת נפש. אף על פי שכשומעים איזה רב אומר שזה מחלת נפש, ישר שוחטים אותו בתקשורת למחרת. לא מעניין אותנו מה הם חושבים, אותנו מעניין מה האמת. יש כאן סוג של מחלת נפש, כי השם ברא טבע, זה דרך אגב לא עניין דתי, כדרך אגב זה גם אסור בתורה. אבל גם אם חלילה לא הייתה תורה, גם אם לא הייתה תורה, אדם בר דעת, גוי בזימבבווה, גם כן צריך להבין שהוא חולה, כי בורא העולם יהיה מי שיהיה, ברא זכר ונקבה שמערכת מתאימה בין זה לזו, נכון? ואני לא יכול להשתלב במערכת, משהו אצלי דפקט, משהו לא על פי חוקי הבריאה. למה כולם מתפקידים ככה ואני יש לי איזה בעיה? זאת אומרת, בלי קשר לדעת, אדם היה צריך להבין שמשהו אצלו נפשית לא בסדר. היום כל הרשעים למיניהם לא רק שלא מודים שזה מחלה, אלא מעודדים אחרים להיות כמותם. אתם הלא נורמליים. אנחנו הנורמליים, הבנת? אז זה התשובה לשאלה שלך, אין הוקוס פוקוס, זה צריך שנים של בכי ומאמץ וזה. אמרתי לך, אני שבימים שהיה לי יותר זמן להתעכב על כל בן אדם, לפני הרבה שנים, הצלחתי להוציא כמה כאלה מזה. הבנת? אבל זה צריך המון עבודה. זה המון עבודה, זה עוד פעם ועוד פעם יש משברים, זה לא פשוט, זה בערך כמו לטפל בנרקומן. בערך אותו קושי. לך תגמול ילד עכשיו שנכנס להירואין עם הזרקות, זה כבר לא רק עניין פיזי, כי אתה יכול לסגור אותו עכשיו בחדר, שבוע ימים, והגוף יתושש מהרעידות ומהלחצים. ואיכשהו מיד יוצא לרחוב, הוא רץ מהר לחפש, זה טיפש, הגוף התרפא. זה בעיה בנפש. הרב, ומה שאומרים, שאומרים שהתורה יש, והיש מחלה הכל, היא יכולה גם לחלות את התאווה. אז אמרתי לך, התורה יכולה לחלות את התאווה, אבל לא לעקור אותה. הבנת? זה בעיה לעקור אותה. צריך, התורה, אדם כזה, מלמד תורה, לא יהיה לו תאווה ללכת עם בני, בן מינו. התורה תהרוג את זה. אותו דבר כמו שהתורה תהרוג את התאווה לנער בן 19, שיש לו תאווה לאישה והוא לומד תורה, זה הורג לו את התאווה לאישה. אותו דבר. אבל זה לא אומר שהתורה תוציא לו את התאווה לאישה. שעכשיו הוא, ברגע שהוא יצא מהישיבה, אז אין לו כבר יותר תאוות. אפשר לדכא את היצר, אי אפשר לעקור את היצר. זה התשובה, זה ככה חכם בן ציון אמר פעם. מה שהוא אמר, אם אדם נולד ככה, הרי כתוב בתורה שגבר וגבר אסור להם להיות באישה, אז איך אדם נולד ככה? או, זה עדיין לא סיימתי את התשובה, תודה שהזכרת לי. אז אלה שנהיים ככה מבחינת תאוות וכו', בסדר. אלה שנולדים ככה, זאת אומרת, הם ככה מתו בגלגול הקודם. בגלגול הקודם הם בחרו להיות ככה, ועכשיו הקדוש ברוך הוא שלח אותם לעוד גלגול, והם כבר נולדים עם התאווה הזאת, הבנת? כמו שהם נפטרו, ככה הם נולדים. אדם נפטר גאוותן, נולד גאוותן. אבל אם הוא היה נדיב, אז הוא גם נולד נדיב, אין לו תאווה של כסף. אדם מת קנאי, נולד קנאי. אח שלו לא קנאי, איך שניהם תאומים, אחד קנאי, השני לא. זה בגלגול הקודם תיקן את הקנאה, זה עדיין לא תיקן. אז הקדוש ברוך הוא מעצב לו את המבחן שלו בחיים לפי מה שעוד הוא לא תיקן. מה שכבר תיקנת נגמר, אין לך תאווה יותר, פתרת מזה. אלה שנולדים ככה, סימן שנפטרו ככה בגלגול הקודם. דרך אגב, מה שחושבים היום, שהיום הם התרבו יותר, אני לא יודע אם יש לזה הוכחה חד משמעית. ייתכן פשוט שהיום רק מדברים על זה בלי בושה. פעם התביישו, כולם התביישו שאני הייתי ילד, מי שהיה ככה, והיו מגלים עליו, זה הסוף החיים שלו. הם מררים לו את החיים בבית ספר, חיי גיהנום היה לו, אז אף אחד מהם לא היה בחיים מתוודא. לא כמו היום, באים עם דגלים ומנפנפים בסטייה שלהם. זה היה דור אחר, אז היה נראה שכמעט אף אחד הוא לא כזה. אבל היום, כל אחד שכזה רץ לתקשורת לספר, שימחאו לו כפיים ויתנו לו איזה טוק שואו. הבנת? הרב,
זה המציאות, כן. מה שהוא הזכיר לגבי הדבר שהוא מולד, האם זה נכון מה שהרמב״ם אומר, שדבר שהוא מולד גם ניתן לשנות? תראה, הרגלים אפשר לשנות, זה ודאי. אבל האם אפשר לעקור את זה לגמרי, שלא יהיה לך את זה בתוך הגוף? אדם שהוא כעסן והצליח לעבוד שנים רבות, והוא אף פעם לא כועס יותר. מה שלא יהיה. האם זה אומר שאין לו בתוך ה... שקורה משהו שמכעיס אותו, אין לו את הדקירה הראשונה, אבל הוא מיד יודע איך לשלוט בזה, או שאפשר להגיע למצב שאפילו דקירה לא תהיה לו? מה שהרמב״ם אומר, הוא מתייחס למה שהרב אומר? אז עוד פעם, כשאדם חוזר על אותו הפעולה הרבה הרבה שנים, הרגל נהפך לטבע. היית רגיל להיות עצבני, התרגלת להיות רגוע. אז הטבע שלך משתנה בהתאם. אבל אני יודע שדבר כזה לוקח המון המון שנים, המון המון שנים, ולכן אני אומר, בוא נתרכז במה שמעשי כרגע. עכשיו, זה, מה יקרה עוד 60 שנה של עבודה, זה לא בדיוק הזמן לדבר על זה. מה אמרתי? להתפלל, לפקוט, ולא לעשות עבירות. להתפלל, לפקוט, ולא לעשות, לא ללכת, כמו שרווק, אסור לו ללכת עם בחורה, זה אסור קראת. בדיוק אותה עבורה, עבירה דרך אגב. במשקל ובעונש, אותה עבירה. גם חילול שבת קראת. זה העבירות החמורות ביותר של התורה. כן. יפה מאוד, מזל טוב. תודה. אז אני אגיד לך מה, תראי, יש לנו תורה, יש הלכה, יש את כל דברי הרבנים של כל הדורות, ומעולם לא מצאנו אחד שמתיר לאישה להתלבש לא צנוע. אין כזה דבר. זאת אומרת, בדבר הזה אף פעם לא היה מחלוקת. יש סוגיות שיש מחלוקת, מותר, אסור, מצווה, עבירה, פה לעולם לא היה. אלוקי ישראל, אין דבר ששונא יותר מזימה וחוסר צניעות. ריקודים מעורבים, החטאת הרבים, אני יודע מה זמר שמרקיד בחתונות, כל הדברים האלו, זה עבירות החמורות ביותר שיש בתורה. עכשיו, יש שתי קטגוריות של חוטא. יש חוטא ויש חוטא ומחטיא. חוטא ומחטיא. לדוגמה, אפילו בתקופה שלא שמרתם שבת וחיללתם שבת, זה עבירה חמורה מאוד. כל פעם שחיללתם שבת, למשל, הזזתם מוקצה. עבירה אחת נרשמה בחשבון. הדלקת סיגריה, עוד עבירה. זה עוד עבירה, זה עוד עבירה. עוד. הגעת, נגיד, לאלף עבירות בשבת. בסדר? אישה שיוצאת ככה עם ג'ינס צמוד לרחוב, חשוף, פתוח, שרבולים קצרים, מיני, כל מיני עקבים כאלה, טונות של איפור, פסמים, שער פזור וכו' וכו'. מיד מושכת את העיניים של הגברים ברחובות, יהודים, גויים, אפילו דתיים. ברגע שמתחילים להסתכל עליה ונהנים מהיופי שלה, כל הרהור שיש לאחד הגברים מיד נכנס לה לחשבון. אז תארי לך אחת שהלכה לחוף הים והסתכלו עליה 20,000 גברים באותו יום והרהרו כל מיני דברים לא נקיים. רגע, נגיע. גם הם מקבלים את שלהם, לא אמרנו שאת לא משלמת את של כולם. רק מה, הם כל אחד משלם אחד. חשב על האישה דקה, משלמים לו דקה, על הדקה הרהורים אסורים עונש. השני חשב דקה, הוא מקבל דקה עונש. אם תחברי 20,000 איש, זה 20,000 דקות. האישה שגרמה לזה, קיבלה 20,000 דקות עונש. הם כל אחד מקבל דקה עונש, היא מקבלת 20,000 דקות עונש. ואם מיליון ראו אותה, מיליון דקות עונש. ואם יראו אותה בטלוויזיה או בתמונות ובפייסבוקים עם תמונות לא צנועות, זה יכול להגיע ל-100 מיליון דקות של עונש. לכן זה העבירה הכי מטופשת שיש. במיוחד לאישה נשואה. יש לה כבר בעל. כבר התחתנה. היא צריכה למצוא חן בעיניו בבית. יעלה על הדעת שהיא הולכת ברחוב כדי שאחמד ייתן לה מחמאה? בושה גדולה זאת, מה? איך בעל אמור לחשוב שעכשיו אשתו הולכת ובאים כל מיני ארכי פרחי ומסתכלים על אשתו? יש בושה יותר גדולה מזאת?
אבל מה שמעניין זה איך זה שהנשים, הבחורות, הן לא חושבות נכון. הרי אישה מטבעה הייתה צריכה לחשוב, יש לי בעל, יש לי ילדים גם, איך אני אמורה להרגיש שמסתכלים עליי כל מיני סרטים? הרי העולם מלא בסרטים. איך אני יכולה להרגיש בנוח שאני רואה את המלצר הסוטה הזה עכשיו במסעדה שמסתכל עליי ובוחן אותי? הרי אני חושב שאם אני הייתי אישה הייתי מת מבושה. מת מבושה. זה גם עשיית שימוש. זהו. חוץ מזה יש כאן גם בעילה רוחנית גם. שלפעמים זה יותר גרוע, כי החז"ל אומרים הרהורי עבירה קשים מן העבירה. לכן אני אומר לכם בנות, לא משתלם לעולם לצאת לרחוב דקה עם מכנס או מיני קצר או שרבולים קצרים, שלא לדבר על בגד ים ודברים כאלה, לא משתלם, ההפסד הוא נוראי, נוראי. כמה אפשר להפסיד מזה? זה החטאת הרבים, זה דבר שגם אי אפשר לבקש עליו מכילה. התורה אומרת שאם אדם סוטה אנס פרה, ראה פרה והלך אנס אותה, מוציאים את האדם הזה להורג, ומה עם הפרה? הפרה לא חטאה. אומר הקדוש ברוך הוא, גם את הפרה תוציא להורג. שואלים, מה שמה הפרה? מילא המשוגע סוטה, ניקנו אותו מן העולם, וביארת הרע מקרבך. אבל הפרה המסכנה זה לא פייר, מה? זה כבר היא נענשה על ידי אותו מטופש, אז עוד פעם נהרוג אותה? אלא אומר הקדוש ברוך הוא, כל בן אדם עכשיו שיעבור ברחוב יגיד, הנה הפרה שאיציק נסכל בגללה. הנה הפרה, זו הפרה שאיציק ענף, זו הפרה, זו הפרה. יהיה כזה חילול השם בשנים הקרובות. הקדוש ברוך הוא אמר, אתה יודע מה? תעיף את הפרה הזאת מהעיניים שלי, כי אני לא יכול לסבול חילול השם. רגע, ויש עוד סיבה. מה הסיבה? פרה זו, אף על פי שהיא לא אשמה, גרמה שבן שלי איבד את העולם הבא, טרגדיה כזו, איך אני יכול לראות אותה לנגד עיניי? שומעים? זה שתי הסיבות למה מנקים את הפרה מן העולם. ואני רוצה להגיד לך בתור בחורה עם שכל על הכתפיים, אם פרה שלא חטאה מעולם, אין בה שום פשע, הקדוש ברוך הוא אמר לבער אותה מן העולם, מה יעלה בגורלן של בנות ישראל שמסתובבות בלבוש פרובוקטי ברחובות, בראש חוצות, ומחטיאות את הגברים בכל מיני ברים ודיסקוטקים וחוף הים וברחובות ובכל מיני מסיבות, מה יעלה בגורלם? הרי הן בוחרות להחטיא, בוחרות לרדוף אחרי החטא, וגברים נופלים בפח, כי אם האישה לא תשתף פעולה אין איך לחטוא, וממילא היא נהפכה למכשיר של העבירה, ועל ידי זה חוטאים בני ישראל ומאבדים את העולם הבא שלהם, ולא לדבר על זה שמביישים את שמו של השם, שיש לו כאלה בנות חסרות צניעות. אז מה יעלה בגורלם עם פרה שלא חטאה, עושים ממנה קציצות? אז תארו מה יעלה בגורלם של מחטיאות הרבים. אז אני אומר לך, שמי ממני עצה של אח, לא משתלם. קני לך חציות יפות, אפשר להתלבש סולידי, יפה, אלגנטי, ג'קטים. ראית את מלכת אנגליה הגויה? ראית אותה פעם בלבוש לא צנוע? כל הזמן כובעים, ג'קטים, חציות ארוכות, סופר אלגנטי, אין בעיה, מצידי תקני כל חצאית $1,000, מה אכפת לי? תלבשי יפה, תלבשי אלגנטי, קצת איפור מותר, לא להגזים, טיפ-טיפה בושם לבעלך מותר, לא צריך שכל דיזינגוף עכשיו אומרים איפה בא הריח הזה, זה לא צריך את זה, כן? הכל בטוב טעם ולפי מה שמותר. עוד שאלות, כן? רגע. תינוק. בסדום ואמורה היה הרבה כאלה. לא היה תפסום, כן. והדברים האלה היו בסתר, כמו שאתה אומר, מי שידוע עליו דבר כזה, זה היה סופו, מה שנקרא. אבל עדיין, יחד עם זה, אני בכוונה משתמש פה, כי מן הסתם השיעור הזה עכשיו יתפרסם והכל, אז אני מנצל את הבמה הזו ולומר את זה כלל חשוב. יחד עם זה שזה קיים, והיה קיים גם לפני, בוודאי כמו כל עסק שרוצה למכור יותר, עושה פרסום ופרסום אחר. נכון, הם דוחפים את זה בכל פינה. כל התקשורת.
שיש את הפרסום הזה, וכל הדברים זה מוכר, זה כמו, אתה יודע, אש בנאורת, זה גורם לזה מתחדש יותר, לרחוב יותר, לכאורה, מודעות, פתאום כל אחד שיש לו, ויש אנשים שהם נפש יותר עדינה, וצריך יותר רגישים, אולי כשהוא היה ילד גם היו צוחקים עליו, והם אומרים לו, יזה, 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 כן, כן. מתוך המודעות, השפעת החברה, זה ידוע. אולי באמת אני ככה, ואולי נעשה את הוא מגיע למקום שלא היה שאלה שהגיע אליו. ואפילו קראתי באיזה מקום, אני אומר את הדברים האלה, אולי זה גם מגיע לאוזני המלפונות. הרב בעצמו ציינתי על בהרצאה שדיבר איזשהו חבר כנסת. אפילו קראתי באיזשהו מקום שברוסיה אסרו את העניין הזה. כן. בפרסיה. כן. יצא איזשהו עמותה לזכויות אדם שאמרו, סליחה, זכויות אדם וכו'. והתשובה שהם קיבלו זה זכויות אדם שאוסרים את זה. כי הבן שלי לכאורה, שהוא עדיין תמים והוא לא יודע מה טוב ומה רע, לא צריך לראות קלקול שתפגע לו בזכות הבחירה שלו כשהוא יתבגר הוא יבחר את הכיוון שלו בחיים. זאת אומרת, אתם מזיקים לי... אני אגיד לך, כל מה שאתה אומר, אני ואתה יודעים, אתה ואני יודעים וכולם פה יודעים שזה אמת. הבעיה שלנו שאנחנו מתעסקים עם אנשים, עם ראש סוטה, שהוא הולך נגד מוסכמות שהיה מקובל בכל העולם ומנסה לשנות את זה כאילו כל מה שהיה זה לא טוב אלא מה שהם ממציאים זה הטוב, יש פה בעיה כי ברגע שאתה בא ואומר להם זה נגד חוקי הטבע הם ממציאים לך משהו, זה נגד התורה, לא מעניין אותם תורה אתה יודע מה הדרך למגר את זה? להחזיר את רוב העם בתשובה ברגע שרוב העם יהיה בתשובה יקום פוליטיקאי ויגיד רבותיי אחד מהדברים שאני אעשה איך שאני אבחר אני אאסור על הפצה של החומר הזה ואני לא ירשה פורנוגרפיה באינטרנט ואני לא ירשה בני מינם ואני אסגור את כל המועדונים שעושים שם את העבירות האלה וכל מי שיפתה ילד או יכניס אותו לדברים האלה יקבל 30 שנה מעצר בעינוי מוות אני אשנה פה את כל הארץ אבל כדי שאני אצליח לעשות את זה קודם כל צריך שרוב העם יחשוב כמו התורה. כרגע רוב העם עדיין לא חושב כמו התורה, לצערנו. זה לוקח זמן, אין מה לעשות. אבל השאלה במקום. בעזרת השם, ואני בטוח, אפילו חברי כנסת למורה שהם חילונים, ולא מצד שהתורה אמרה, זה מצד ההיגיון כמו ש... כן. אני יודע שהוא לא אצלך חבר שקיים שקר. אבל אל תשכח שבתקשורת עדיין שולטים השמאל והליברלים, זה הבעיה. זה מה שהרב אמר, שרב, ידע לך רב, שלא מפחד לומר דברים. שלא ימצאו חן בעיני כולם, ואולי זה יפגע בפופולריות שלו, אבל הוא אומר גם את האמת, הוא הולך עם האמת, אותו דבר גם בפוליטיקה. אמנם הם מכורים לזה שהם צריכים להיות פופולריים, אבל יכול גם לקום פוליטיקאי ולא בהכרח שהוא יהיה דתי. אם הדברים, רק להשמיע את הדברים האלה. זה מה שקורה באמריקה עכשיו. קם דונלד טראמפ, אומר הכור דוגרי, חופשי, בלי לפחד מאף אחד, צחקו עליו, אמרו זה תוך יומיים יזרקו אותו, בינתיים הוא מוביל בכל הסקרים פי כמה וכמה מכל הפוליטיקאים המשופשפים. האנשים הפוליטיקאים עוד לא הבינו שהיום בעולם כבר הכל כבר גלוי וידוע. זהו. ואנשים כבר נמאס להם מפוליטיקלי קורקט. נמאס להם מפוליטיקאים מחושבים שאומרים מה שנוח להם. נמאס לעולם מזה. כל האנשים שבמשך השנים הקשיבו לי אמרו לי אוהבים אותך רק בגלל שאתה דוגרי. כלומר, את כל מה שאתה אמרת אי פעם, גם האחרים יודעים, זה לא איזה עכשיו ימצא את התורה משל עצמך. אבל זה שתמיד אמרת את זה בלי חשבונות, מה יגידו, מה יעשו, וזה זה סוד ההצלחה. ובאמריקה יש רב אשכנזי אחד, אמריקאי, שאף אחד באמריקה לא מדבר כמוהו, רק הוא מדבר דוגרי, והוא הכי פופולרי מכולם. ואני אמרתי להם, אתם לא רואים, הרב הישראלי באמריקה שאומר את האמת בפנים, הכי פופולרי. הרב האמריקאי האשכנזי שאומר הכל ומדבר, הכי פופולרי. וכל השאר יחסית אלינו מגרשים זבובים. אז אתם לא מבינים כבר שזה מה שהעם צריך? אבל הם ממשיכים שלהם. טוב להם ה-50, 100 איש שיקשיבו להם, ה-200, וכולם נשארים בדרגה והם לא מתקדמים, מה נעשה? אני כל הזמן מנסה לרודד דרשנים פה בארץ שמדברים חזק, כמו הרב בגדדי ואחרים, ובאמריקה תפסתי איזה בחור אחד מלוס אנג'לס, שהוא בחור פיקח, משפחה עם כוח, וראיתי שהוא בדרך הנכונה, עכשיו פה במיר בישיבה, הוא ילמד פה כמה שנים, הוא יהיה הפתרון לכל היפי נפש האלה של בברלי הילס, קליפורניה, שחיים בדמיונות, הוא התרופה בשבילה. בתוך חודש הוא החזיר 12 בחורים פרסים צעירים בתשובה. הוא לוקח את הדרשות שלי ואומר אותם מילה במילה. והוא מתחיל להשפיע על הצעירים. ואתה רואה שהם חוזרים בתשובה. אמרת לו, אם תמשיך בדרך הזאת, השם יעזור לך.
אם תפחד מביקורת, תוך חודש חודשיים תיעלם. זה לא יעבוד, רק אמת חייבים להגיד. ואני כבר התרגלתי כל הזמן, הוא אומר ככה, הוא אומר ככה, מה אכפת לי? לא שם אליהם לב לך, אני כבר לא קורא אפילו, שולחים לי איזה אמר עליך כך, אני אפילו לא לוחץ פליי. לא לוחץ, זה לא מעניין אותי בכלל. כבר הגעתי למצב, אתה יודע, אתה כבר נהיה חסין אש. זהו זה. עכשיו רק מתמקדים באמת להציל כמה שיותר. זהו, והשם עושה את העבודה, מה אתה חושב מישהו מצליח בלי השם? מי יכול להצליח בלי השם היום? מי שיכול לדפוק מסמר בקיר בלי השם? בלי לדפוק את האצבע בלי השם? הכל השם עושה, אתה רק צריך להיות כלי ולהיות אמיתי ובאמת לרצות לשם שמיים, לא כסף, לא כבוד, לא גינונים, לא כל הדברים האלה, ואתה ממשיך לעבוד בפשטות ואתה נשאר אותו בן אדם ולא נותן לגאווה לעלות לך לראש ולא מבקש כל מיני דרישות מוזרות, רוצה ככה ורוצה ככה ותיקחו אותי ככה וכזה אני לא מסכים ובאופן כזה ואם זה יהיה ככה אני לא יבוא, עזוב אותנו השטויות האלה, צריך להישאר אדם על הרצפה כמו שהיית תמיד, לפני שגדלת ואז השם אוהב אותך. מה אתה חושב? מה? מאיפה באה הצלחה? 99.999 זה הכל השם עושה, והדרשן עצמו משקיע טיפה מאמץ פה ושם וזהו. אבל העבודה זה באמת הכל מת השם, אתה רוצה, אתה לא רואה את הניסים שקורים, זה ופה ואיך מסדר ופתאום שולח השליחים, מה היינו עושים בלי השם? מה, אם השם לא רצה שנצליח פה בארץ, הוא היה שולח לי את ה-20 חבר'ה האלה בתוך תקופה קצרה כזאת, שכל המערכת נהייתה בלי להשקיע מיליונים. יש ארגונים, אתה יודע כמה כסף משקיעים בקירוב? 10 מיליון דולר בשנה, ולא עושים 10 בעלי תשובה, תדע לך את זה. אני מדבר על אמריקה, אני לא יודע מה הולך פה. הבנת? אבל זה המציאות שאם השם רוצה, היפלא מהשם דבר, לא יעזור. עוד שאלות לפני שמסיימים, כן? כן? זה לא בדיוק שאלה, אבל בהקשר לשאלה... צריך לפרק, שנייה, רגע, דקה. איפה, ברמקול? שנייה, דבר, אני שומע את השאלה. בהקשר לשאלה הקודמת, לגבי הכשרות הרבים, אז ככה... שאני אפילו נוסע שתי דקות בדיוק גם הייתה בכנסת, תלת שחרית, אני נון סטופ שומע את הדיסק שלך ונהנה מאוד לשמוע אותך. גם זה בדיוק דקה אותיים. ושמעתי, בהקשר למה שאמר, למה שהיא שואלת, אתה אמרת, גדול המחקיאו, יותר מן האורגו. זה, מה, למה אתה, דבר, שזה משהו חזק להבין. גדול המחקיאו יותר מן האורגו, זה חזל. מי שמחקיא אנשים, זה יותר גורם להרוג אותם פיזית. כי אם אתה הורג אדם בגיל מסוים, אז זהו, הוא כבר לא חוטא יותר. אבל אם אתה גורם לו להיות רשע, מרגע זה והלאה, הקופה שלו מתמלאת באין סוף עבירות ועונשים. בסוף שהוא נפטר, הוא יגיד להשם, למה לא לקחת אותי קודם? זה יפסיק לעבוד. כן? נו, עוד שאלות? כן? עכשיו זה טוב. כן. מה קורה עם אלה שחטאו? מי שהחטיא את הרבים ועכשיו חטאו... ממשיכים לחטוא. נכון, אלה ממשיכים לחטוא. זה בעיה. זה כתוב על מנשה, הבן של חזקיהו, שאחרי שהוא חזר בתשובה, לא כתוב עליו, לא כתוב עליו בנביא, שהוא חזר בתשובה. מתי, איך למדנו שמנשה חזר בתשובה? מדברי הימים. שזה כבר הרבה אחרי. למה? כי איך אפשר להגיד על מישהו שחזר בתשובה שכל האלילים שהוא שם בארץ עוד ממשיכים לעבוד? עוד לא הולכים לשם אנשים. מה, הוא עכשיו נהיה לנו בעל תשובה והסרטים שלו ממשיכים להחטיא אנשים? אז ראית מפה שבאמת יש לזה השפעה עדיין, אבל אני נותן עצה טובה מאוד נגד זה. מי שהיה מחטיא הרבים חייב להפך למזכה הרבים. איך עושים? או מפיצים דיסקים, או מחלקים דיסקים, כלומר באופן אישי, או עושים כל מיני פליירים בכל מיני דפי פייסבוק, שמים כל מיני קישורים, שולחים לאנשים באימיילים, מזמינים אנשים לשיעורי תורה, מעודדים שיעורי תורה, פותחים את הבית לכל מיני דרשנים שיבואו ויתנו דרשות, תורמים כסף והרבה כסף, הרבה כסף. מי שאין. מי שאין, אז משכנע עשירים לתת כסף. כי גדול המעשה יותר מן העושה. מי שאין לו בעצמו לתת, שישכנע.